כל אמן ואמן כדי לרצון. רבותיי, אנחנו נשתדל בעזרת השם יתברך להקיף ולגעת בכמה נושאים, בעזרת השם יתברך. רק חשוב לי דבר אחד, כשאני מדבר על דברים ויש לכם איזה תמה, לא להקים גבה, תרים את היד, שים את הדברים על השולחן ונפרק אותם. כן, זה עצוב לי לראות בן אדם עכשיו להסתכל עליי ככה, נראה לו מה אני מדבר בעננים. שום דבר לא בעננים, הכל שחור על גבי לבן, אני לא אוהב לדבר דברים בעננים. מה שאני מדבר, אני אוהב להוריד את זה לארץ, תכלס על השולחן בסייעתא דשמיא. אחד ועוד אחד, זהו, נגמר. רק לפעמים, כשאני מדבר גבוה, לפעמים אני קצת הולך לאיבוד עם התורה, נכנס במעמקי התורה, ואז לפעמים אני הולך לאיבוד, השם ישמור אתכם. לכן אני אומר, כל דבר וכל שאלה שיש לכם, כל דבר, שמעתם, היא אלמנה, מישהו התחתן איתה מת, קשור שאלמנה, היא הרגה אותו? מה, על פי הזוהר הקדוש, מי שמתחתן עם אלמנה, יש דיבור כזה בזוהר הקדוש שהוא ימות, הוא לא יגמור את השנה? לא יודע. זר על בטלה, אדם שנכשל בפגם הברית, זה נגמר בתיקון הכללי ומקווה? או חז ושלום אשת איש, שהאדם נפל, נסע לאיזה בית מלון והזמין לו עלינו לו עליכם, ובא מישהי ובסוף היא אמרה לו שיש את איש, נפקמינה שתעשה תשובה. כן, היא זרקה לו את זה, השם סיבב שזה יש את איש. עכשיו הוא שואל, זה מזיד או שוגג? היה ככה וככה, זה מזיד או שוגג? השתבח הבורא בכל העולמות. כל מיני שאלות, עולם הבא, סיאנסים, חיים לאחר המוות, כל דבר. איך עושים, מה עושים, מה התשובה לזה, מה הקושי בזה, כל דבר, מה שעולה לכם וכל החיים שלכם רציתם לשאול. הכל, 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 זה הזדמנות. אין דברים כאלו, שתדעו לכם. השם זיכה אותי, אני 15 שנים שימשתי את גדולי ישראל. והייתי בדרשות בכל הארץ, בעולם וכו'. וברוך השם, אלו הרבה הרבה שאלות. וזכיתי לשמש את גדולי ישראל. אז ממה שזכיתי לקבל ולראות את הדברים מבפנים כמו שצריך, אני יכול להעביר לכם בסייעתא דשמיא. לכן לא לשמור את הדברים על הלב. הכל, הכל אשים על השולחן, תוכיח לי. יש אלוקים הרב, תוכיח לי, יש עולם הבא, יש נשמות. זה נכון חלום, חלום זה אמיתי, סיאס, מוות קליני. מה? תוכיח. נשים את הדברים בעזרת השם יתברך, והשם יהיה בעזרנו, אמן. אל תתביישו לצאת עליי, בסדר? בקיצור, אלו המילים. לא רוצים להגיד מההתחלה, אמרתי קודם, אני אפתח, צוע עליי, בסדר? לא, מחילה, לא מסכים עם הרב. איך אתה אומר ככה? ראינו ככה. איך אתה אומר, זה לא נכון, מחילה. מה שאתם רוצים בעזרת השם יתברך ובסייעתא דשמיא, ותדעו לכם שעיקר השיעור, רוב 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 בסייעתא דשמיא, זה השאלות שלכם. כמה שתפתחו בשאלות ובהכל, ככה בסייעתא דשמיא יהיה יותר ויותר עמוק וכולי וכולי. אז בסייעתא דשמיא רבותיי, בגלל שהדברים חוזרים, לא רציתי בכלל לצלם, כי אני הולך לספר לכם הרבה דברים, כי הרבה לא כל כך ראו את השיעורים, את החיים לאחר המוות שעברתי, סיאנסים, כן, מוות קליני, כל מיני עניינים, דברים נפלאים בסייעתא דשמיא שמצולמים כבר ומובאים למעלה בכותרות. אז אמרתי, נפתח באיזה נושא קטן בסייעתא דשמיא, שאלו שרגילים שאני מוסר שיעור, ניתן להם איזה כמה דקות בסייעתא דשמיא, ואחר כך בסייעתא דשמיא יחוו את המצלמות, יעלו להם שם שיעור, הם יראו שיעור בסייעתא דשמיא, משהו אחר. אז חשבתי בסייעתא דשמיא, מה העניין של נידה? בסדר, נשתף אתכם במשהו קטן ונוכל להבין קצת נקודה חשובה שהרבה אנשים שואלים, למה צריך שאישה תטבול במקווה? בשביל מה, מה קרה? אתה לא מרגיש הרב שזה מרחיק? אתה יודע כמה בתים, לא עלינו, לא עליכם, הגיעו למצב של כמעט גירושים בגלל נידה שהם בריחוק, והאישה נפגעה מזה, והיה איזה קירוב, ואחר כך הוא נתן דעתו במישהי אחרת וכו' וכו', כי אין לו את אשתו עכשיו, היא נלחמת ומתעקשת. בואו נראה את הדברים, אף על פי שתדעו לכם נאמנה. ליוויתי הרבה מאוד זוגות במרכז, בצפון, בדרום, בכל הארץ. כל זוג שמסרו נפש על עניין של טהרת המשפחה, לא נפסקה הברכה מביתם לעולם, רבתה אהבתם בבית, זכו לילדים בריאים ולא חולים. מעולם לא שמענו על אישה שטובלת במקווה ומצאו לה את מחלת הסרטן ברחם, בצוואר הרחם. לא היה דבר כזה מעולם, זה משהו מדהים. ועד רבה הייתי שותף לאיזה עניין, לא יבוא ולא יהיה, בבית החולים צפת, שאמרו לי לבוא לבקר מישהי שחוששים שיש לה, לא עלינו, לא עליכם, את המחלה בצוואר הרחם. ואמרתי, לא יכול להיות, זה נדיר מאוד, אין דבר כזה. וגם אם חס ושלום, בטוח אם אני אדבר איתה בחדרי חדרים, היא תגיד לי שהיא לא כל כך שומרת והיא נופלת לפעמים, ובגלל הדבר הזה קרה מה שקרה. כי אין מציאות בעולם שאישה שומרת טהרת המשפחה ומצאו לה את המחלה, לא עלינו, לא עליכם, בצוואר הרחם. וידוע על פי הרפואה
היום מדע רפואה, שזוג שמקיימים יחסים בזמן שהאישה לא מחכים את ה-12 יום וכולי, יש סכנה וסיכויים גבוהים מאוד שהאישה תחלה במחלה, לא עלינו לא עליכם, של הסרטן בצוואר הרחם, לא יבוא ולא יהיה. ורובם של כל אלו שנכשלו ונפלו והגיעו לאן שהגיעו, זה בגלל ששימשו בזמן שהאישה מסכנה, הכל רגיש והכל זהום, הכל רחמנה ליצלן, חיידקים קשים וכולי וכולי, דברים קשים מאוד, שבזמן הזה שקימו יחסים, אז היא נתפסה במחלה, לא עלינו לא עליכם. אז ששמעתי על הדבר הזה בצפת, נסענו לצפת וביררנו את הדבר, ודיברתי עם איזה רופא בכיר שם מאוד, וכשהביאו לו את כל החומר, הוא היה מעיין בזה. כשהאישה נכנסה, אז הוא ראה אותה עם כיסוי ראש וחצאית. הוא שואל אותה, זה היום? זה עכשיו שם את הכיסוי ראש, או שזה את שומרת תורה ומצוות? היא אומרת לו, לא, שנים אני ברוך השם. אומר לה, תובלת שנים, שומרת כמו שצריך? היא אומרת לו, כן. הוא אמר לה, אני אומר לך נאמנה, מעולם לא ראיתי אישה חרדית שמצאו לה את המחלה בצוואר הרחם. עכשיו, פה היה חשש. ועכשיו שאני רואה אותך שאת שומרת תורה ומצוות, את יכולה ללכת הביתה. הסייעתא דשמיא, מבלי להסתכל. וישבתי איתו במשרד, והוא בדק וראה וכו' וכו', והכל טוב. כל החשש שהיה, זה טעות של הרופאים, אין שום דבר בריאה וחזקה. כך היו כל בנות ישראל בריאות וחזקות, אמן. אבל צריך לדעת, מה היסוד של הנידה? מישהו באצבע רוצה להגיד לי מה זה הנידה? באצבע. מה אתה אומר אח שלי? איך השם שלך? כן, כן. גיל? גיל, מה העניין של הנידה? חשבת פעם אח שלי? מה זה, סתם דם? מה זה נידה? מאיפה זה בא בכלל? מחזוריות. מחזוריות, נכון. למה צריך את המחזוריות הזאת? כמו שבא חורף, קיץ, אביב. ככה גם הרבנית, גם חורף, קיץ, אביב. אח שלי, אבל מה העניין של הדם? חשבת פעם אח שלי, סתם כדם? רבותיי, תשמעו מה זה העניין של הנידה ולמה היא קטלנית. אבו נידה, אומר רבי שמעון בר יוחאי בזוהר הקדוש, זה הארס של הנחש. בא נחש על חווה והטיל בזוהמה. מה זאת אומרת? הרי בגן עדן לא היה רק כלל, הם היו ערומים, בעץ הדעת והכל היה טוב. מלאכי השרת סוחטים להם ענבים וצולים להם בשר, הכל היה מושלם, לא היה מוות, לא מחלות, לא אסונות, לא צרות, אין את זרע עמלק, כן? אין שום פחד. איך נכנס השטן לתוך הגן? גיל, חשבת פעם? איך הוא נכנס בכלל לגן? הרי הכל טוב שם היה. מה אתה אומר? נחש. אומר הבן איש חי הקדוש, זכותו יגן עלינו אמן. שמעתם על הבן איש חי? בן יוסף חיים. או, שרחם. הבן יוסף חיים, צדיק יסוד עולם, אומר על פי הזוהר הקדוש, שהנחש היה מחוץ לגן עדן. והוא התחיל לשיר. הוא שר לרבני, תן לי יום אוויל, לי לילה. התחיל לשיר לה כל מיני שירים. חיים שלי כל הלילה, ממי יפה אין כמוך בעולם. הרבנית, קדישה, שומעת שיר, כולה מתנמסת. איזה שיר שנוגע בה? ממי, איזה שיר את אוהבת? במילים אחרות, איך השטן עוטף אותך? כן, שיר זה עומד ברומו של עולם. אבל מי שחרב בית המקדש, השירים נפלו בסתרה אחר עמוק עמוק. לטומאה, לחושך. תראו, אנשים בשירים גמרו את החיים שלהם. בר מינן, אנשים יצילנו. אדם יושב שומע שיר, מגיע למערה שחורה לדיכאון, בא לו למות. בר מינן, מה קרה? זה מגיע עמוק עמוק עמוק. אלא אם כן אתה לוקח את זה מצד הקדושה, שהיו הלווים בבית המקדש שרים שירים, זה הרפואה לכל עם ישראל. לכן כתוב הבוחר בשירי זמרה, מלך אל חי העולמים. הקדוש ברוך הוא בוחר בשירי זמרה, אבל שזה בא ממקום קדוש, שזה בא מהאבות והאכזבות, כל השירים וכו', יש שם סכנה גדולה. הנחש, קחו את המילה נחש, איך אני יודע שהוא שר לשירים? אומר רבי נשחי, איך אתה יודע את זה רבי אברהם? מה אתה אומר? הסברה. איך אנחנו יודעים שהנחש הוא שר לה לחווה? והיא הוציאה את הראש ואז התחיל לדבר איתו, פתחה את השער והוא נכנס לגן. אומר רבן ישחי, קח את המילה נחש, אותיות שלפני נחש, אותיות זמר, מדהים. לפני נון יש מם, לפני חט יש זין, לפני שין יש רש, אותיות זמר. אומר, זה רמוז, וזה אמת רבותיי, כן? זה לא עכשיו איזה דרוש וכו'. דרך השירים הוא הצליח להיכנס לגן עדן, ואז הוא גרם את החט והוא בא על חווה, רצה לחתוך חז ושלום את החיים של אדם הראשון, ולחיות עם חווה בגן. כמובן שלדברים עמוקים, על פי הקבלה, על פי הסוד, הדברים שקצת למד הקדמות לזוהר הקדוש, יכול להבין כמה הדברים עמוקים זה פלא פלאות.
אבל נחש בעל חווה, אומר הזוהר הקדוש, והטיל בה זוהמה. מה זה הזוהמה? זה הנידה. זה ארון הנידה, רחמנא ליצלן. נידה זה אותיות דין, היי, דין השם. נידה זה דבר קשה מאוד, עד כדי כך שהתורה אומרת, אלישע בנידה תומתה לא תקרב, אחרי תיקראת הנפש ההיא מהמאה. תומת הנידה היא קשה מאוד. בכל המראה שחורה, בכל הבעסה והעצבות, וכל מה שעובר על האדם, אומר הזוהר הקדוש, הכל זה בעוון נידה. עכשיו סתם ככה שתדעו, אדם מלטף מישהי, מאמי כפר החיים שלי, כן? מלטף אותה, זה סטייק חזיר. עובר איסור מן התורה, סטייק חזיר. אלישע בנידה תומתה, לא תקרב. זה לא תקרב, זה בלב. ואחר כך, אחרי תיקראת הנפש ההיא מהמאה. מי זה תיקראת הנפש ההיא מהמאה? זה מי שמקיים יחסים עם הנידה. עכשיו לכאורה פה מישהו יגיד לי, הרב, תראה, על הכיפק, הכל טוב, הרב. מה אח שלו? מה אתה רוצה להגיד? אני לא חס ושלום. לא מקיים איתה יחסים בזמן שיש לה דם. היא מתקלחת 5-6 ימים מנקייה, ועכשיו אנחנו חיים ביחד. אח שלי היקר, אין שום הבדל בעולם. נאמנה, אין הבדל. כאשר ברור, אמרתי לו, אין שום הבדל, יש לה דם, אין לה דם. אם היא לא תובלת במקווה, היא טמאה טומאת הנידה ולא יעזור כלום. כן, אחי יקר. ואם זה חברה, יש לזה עניין? לא. אם זה עבירה, אתה מתכוון? אם זה עבירה. עבירה, כן. אם זה עבירה, אין לזה עניין עכשיו. זה לא שאתה סתם להגיד אותה לעתיד לבוא. לא, יש עניין, אח שלי. יש עניין? בטח, להציל מצב. בטח, רבנו. יש, אני מסכים שיש בזה מחלוקת בין גדולי ישראל. אבל אנחנו נמצאים איפה שנמצאים, לא גדלנו במאה שערים. עכשיו אדם רוצה להחמיר, רוצה זה ורוצה ורוצה. מה זה להחמיר? רוצה להביא עליי את עיקר הדין. בוא לפני ולפנים, בוא תציל אותי, בוא תציל מצב. $1,000 בכיס, נפלו 900, נזרוק את המאחרונות. תשאיר משהו לחיות, אח שלי. אני תמיד נותן את הדוגמה השנייה, כדור ברגל עדיף מכדור בראש. תפחית את האיסור. והוא רחום, מה לעשות? אבון איתה הוא קשה מאוד, אתה לא רואה בעיניים. אבל אני שימשתי את הרב כדורי. רבי יצחק כדורי בן תופחה, זכותו יגן עלינו, אמן. אמן. סייעתא דשמיא. רבי יצחק כדורי בן תופחה, הקדוש, אמר לי, רבי מנחם, אתה מזכה את הרבים? תעשה חי, דבר על טהרת המשפחה. וכשהרב נפטר, בסייעתא דשמיא, הבן שלו, רבי דוד כדורי, המשיך את הדרך שלו, הוא גם נפטר עליו, השלום, זכותם יגן עלינו, אמן. צדיקים קדושים, משתבח חברות בכל עולמות. והוא אמר לי, רבי מנחם, תדע, הנה מפה תלמדו כמה זה אמת. הרבה נשים היו באות לרב כדורי, הרבה אלמנות. היא אומרת לו, הרב, אני חולמת את בעלי כל לילה בא ונובח עליי כמו כלב, והוא רוצה לקרוע אותי, הרב. בעלי רוצה לקרוע אותי, הרב. מה עשיתי? בישלתי לו, חיבסתי, גיאצתי, גידלתי לו ילדים. השם עדי בשמיים שלא בגדתי בו. היא אומרת לרב כדורי, מה הוא רוצה ממני? מה בעלי רוצה ממני? אומר לה הרב כדורי, הבינתי, הבינתי, ביתי היקרה, ביתי היקרה, לא טבלת במקווה, שרפת לו את הנשמה, שרפת לו את הנשמה. רבותיי, זה אמת. היא מעיד עלי שמיים בארץ. זה אמת בסיאנסים שאני ישבתי, שנשים נפטרו בגיל צעיר, אני תכף אספר לכם את זה גם, ושואלים אותה בסיאנס, למה נהרגת? מה העונש שלך בשמיים? היא כתבה נון יוד דלדי. משהו מדהים, נידה. אז ההוא שעושה סיאנס, אני רואה, מסתכל, כן? הייתי בחדר, זה היה באיזה מקום סגור, כן? בית הסוהר וכו' וכו'. היה לי איזו תקופה שהייתי, היינו מוצאים יהודיות מערבים, השם ישמור עליכם. היה לי ארגון כזה, איפה שיש בת ישראל, ערבים מתעסקים איתה, בכל הכוח. נטענים, עיריות, מה שצריך, הכל, בת ישראל, אני מוציא אותה. הם צריך להרוג 10 ערבים, אני רואה להם בראש. בסייעתא דשמיא, עונג שבת אח שלו, סייעתא דשמיא, מה נעשה? והוא רחום לכפר עוון, צריך להוציא את בנות ישראל מטייבה, מהמשולש, משפרה, מנצרת, מכל מיני מקומות קשים מאוד, מאוד מאוד קשים, אני אומר לכם דברים קשים, ואיזה בנות יפות, איזה ילדות, פיתו אותם בממון, בכספים, שחדו אותם, בלבלו אותם, בדרך כלל באות מבתים הרוסים, אין להם את זה, פתאום נחשפו לתענוגות, הביאו אותם, הכניסו אותם לבתים, זהו, מכות רצח, חותכים אותם, פוצצים אותם. רובות העיניים מרוסקות, נכנסתי לבתים מזעזעים, מזעזעים, מזעזעים. בסייעתא דשמיא, בשנת 2000 היה לי 32 ניסיונות לרצח, 32 ניסיונות לרצח, טסתי לחוץ לארץ. אספר לכם קצת אם זה יעניין, אם תרצו את זה, אם תרצו, מה שתרצו, מדלג על הערים, מקפץ על הגבעות, מה שתרצו, נספר לכם בסייעתא דשמיא. אבל עזבתי את המדינה בשנת 2000, והוא רחום מכפר עוון.
הוצאתי הרבה בנות, הרבה בנות הצלנו, וברוך השם יש היום בתים טהורים, אתרת הקודש של בנות כאלו שהוצאנו, שבנו בתים, והודו לאדוני כי טוב, כי לעולם חסדו. בקיצור, רבותיי, הבינתי, הבינתי, אומר הרב, הרב כדורי, אומר לה לאישה, לאלמנה, היא אומרת לו, הרב, אני חולמת את בעלי 3-4 פעמים בלילה. אני קמה פעם ראשונה מזיעה כולי מים, אומרת חלומות שווי ידברו. ואני חוזרת לישון, ועוד הפעם, מה הוא רוצה ממני? עכשיו הוא מבין מה שקרה איתו, שאשתו הייתה שורפת לו את הנשמה, היא לא בכוונה. היה לו טוב שהם היו ביחד, מאמי וכפרה בחיים שלי, היה טוב, הכל היה טוב. כשהוא נפטר מן העולם, אז הוא מבין מה קרה שם, היא לא טבלה במקווה. זה קטלני ביותר, רבותיי. שמעתם על רצח? לא עלינו, לא עליכם. יש צד באבון עידה יותר חמור מרצח. לכן הזוהר הקדוש אומר, אי בני נשה, אי בני האדם, צבחין, בוכין, צועקין, ולא ישתמע כל לאון. לא נשמע קול שלהם בעולמות העליונים. אמאי, אומר הזוהר הקדוש, מסעבות הדנידה. מסעבות, הכוונה מסעבות זה תומת הנידה. דלת מסעבות בעלמה, כמסעבות הדנידה. אין לך תומה בעולם כתומת הנידה. כמה היא קשה, רחמנה ליצלן, עד כדי כך, לספר את האוזן שנבין, התורה אומרת שלום בית. קוצ'ה בריחו מחק את השם שלו בשביל שלום בית. הרבנית לא רוצה לטבול. מה אתם אומרים? שלום בית? עושים שלום בית. תדעו לכם משהו, הלכה בשולחן ערוך. האישה מקפיצה חזיר בשבת. לא עלינו, לא עליכם. אנחנו אומרים שלום בית. יש שלום בית. צריכים לבקש מהרבנית. בדחילו וחימו, וחימו דחילו. ליה חדש, שבותי עוד אותי, בו עזרה אותי. הרבנית. במתות המינייך ובבקשה, שמרי שבת, לעשות כל תצטקה שבעולם, שהיא תשמור שבת. כי שבת זה כל התורה, רבותיי. יהודי שבא ואומר לי, הרב, אני רוצה לחזור בתשובה, הרבה באים אליי ככה. תן לי משהו אחד, הרב, מה שתגיד אני עושה. אני אומר לו, קודם כל, את הלב שלך, אח שלי היקר. מה זה הלב, הרב? שבת. סוב אותי, זהו אח שלי. את המלך, אני נשק לך את הרגליים. מי ששומר שבת, אני נשק לו את הרגליים. איך אני שמח, איזה נחת, איזה שמחה יש לי שאני עובר בסוף, בסוף שיעור. עושים קבלות ככה כדי שיהיה ישועה לכולם. יש עניין גדול. כתוב ויקל משה את כל עדת בני ישראל שניקלים ושומעים דברי תורה. יש נחת רוח מאוד גדולה לבורא עולם. עכשיו אין ספק שמי שלא חי חיים של תורה שנגזר עליו למות. הרבה פעמים. כשאדם לא ידומיין. הרבה פעמים נגזר עליו מחלות. הרבה פעמים אסונות. אבל יש לו כל מיני צדקות, יש לו כל מיני מצוות שהוא עשה. כי רקתך כפלח הרימון, אפילו רקנים שבך, מלאים מצוות כרימון. אז יש לו משהו שעומד לו, אבל לא עלינו, לא עליכם. ברגע שהוא יאכל את הזכות הזאת, אז תבוא עליו הצרה, לא עלינו, לא עליכם. עכשיו, אדם שמגיע לשיעור כזה, דברי תורה, ומקבלים קבלות, הקבלה, נגיד שזה קיבל תפילין, וזה טהרת המשפחה, וזה שבת, וזה קיבל ברכת המזון, וזה נטילת ידיים, וזה כיבוד הורים, וזה קריאת שמע של המיטה, והוא קיבל טלית קטן. בהתאסף הכל, זה עומד לזכות כולנו. קודם כל לבעל הבית, ולזרו, זה א', אמת, אי אפשר להכחיש את זה, בסייעת הדשמיים. זה לא אני עומד דורש פה, שתדעו לכם, זה בעל הבית דורש פה, שהכניס את כולנו, והגן את השיעור, ומסר נפש, והשתדל, ועשה, ופתח את ביתו לכבוד בורא עולם. אי אפשר לשער ולתאר את השכר שהקדוש ברוך הוא ייתן להם. אי אפשר, זה אי אפשר לקנות, קינת סופרים, תרבה חוכמה. כן, זה, בדברים כאלו זה טוב לקנות. הלוואי ובבית שלי ככה יהיה, ואני אכניס, ויביא, ויבוא רבנים, ויהיה דברי תורה, בסייעת הדשמיים. אז בעזרת השם יתברך, אל שדי ימלא כל מי שלא נמכם לטובה לעבודתו יתברך, אמן ואמן. וכל אשר תפנו תשכילו ותצליחו, אמן. אז בסייעתא דשמיא, קודם כל אני אומר לאח שלי שבת. בלי יד אפשר לחיות. בלי רגל אפשר לחיות. בלי לב אפשר לחיות, אח שלי. כל העולם הבא זה שבת. אם זוג מתחתנים והעדים שלהם מחללי שבת, על פי הלכה הם לא נשואים. עוזרים הביתה כאילו היו במסעדה, נגבו חומוס. כן, אח שלנו יקר, דווקו אירוע ב-300,000. הביא לי את האום והאום, פעמים אני בא לסדר קידושין, בא לי איזה בחור כזה קפצון, חמוד, כזה בדעוין. אני אוהב אותם אהבה גדולה, למה אני יודע כל כך את השורש שלהם, מאיפה הם באים, וכל הדמיונות והכבוד, ואני והפרח בגני. בקיצור, רבותיי, אז הוא אומר לי הרב, וואלה, יש לי שתי חברים, אני רוצה לכבד אותם שיחתמו על הכתובה.
אמרתי לו, אח שלי, הם לא יכולים להיות עדי פה, הם יכולים להיות עדי תביעה, אבל לא פה. לא פה בכתובה, אח שלנו יקר. הם לא יכולים לחתום על הכתובה עם כל הכבוד, נשמה. אתה רוצה לכבד אותם? תכבד אותם להביא את היין, להביא את הכתובה, להביא את הבקבוק, להביא את הכוס, לשטוף את הכוס. אי אפשר יותר מזה, נשמה. כי אם העדים האלה יהיו חתומים על הכתובה, זה אפס. אתה לא תהיה נשוי, אח שלי. אומר לי, הרב, אז את מי אני אקח? אמרתי לו, הגעתי פה עם תלמיד, אני חוויף, קטנצ'יק, טיפה סרוכה. אני והתלמיד שלי נחתום, אנחנו נהיה עדים. ברוך השם, אבותיי מחללי שבת לא יכולים להיות עדים. זה עצוב, אני הייתי שם. שחס ושלום שמישהו פה עדיין לא שומר שבת, ואני אומר, הוא יחשוב מה עכשיו הרב, מה הרב יורד עליי. לא, אני גם הייתי שם, לא היה מי שיגיד לי. הלוואי והיה מישהו מאיר לי את העיניים, מה זה חילול שבת? ביום שהבנתי מה זה שבת, הנה פה השם יודע, אני דובר אמת, שאזכה לעמוד בחופת ילדיי. יבוא בן אדם, יגיד לי הרב, מיליון דולר. הנה מיליון דולר שלך. וזה יהיה אמת, וזה שלי. תעלה לאוטו, שם מטר. תניה, שם מטר. רד מהאוטו, מיליון דולר. בוטי, זה לא ניסיון בשבילי בכלל. מחילה מגבותכם. צריך ברך אשר יצר על המיליון דולר האלה, מחילה מגבותכם בקטנים, כן? פלוני על המיליון דולר האלה. מה זה המיליון דולר האלה? אתה יודע מה זה שבת? שבת, צדיק שבת. כשאתה מדליק תור, כל יהודי מקבל נפש יתרה, שתדעו. נשמה, בכניסת שבת כולם מקבלים. אתה יהודי, אתה מזרע אברהם יצחק ויעקב? כן. אתה מקבל נשמה, איכשהו מדליק את הסיגריה? נשמה מסתלקת. מלאכים מתאבלים עליו, אומר הזוהר הקדוש. ויוצא כרוז בשמיים, מחלליה מות יומת. בעלמדן ובעלמד העתה. גם בעולם הזה, גם לעולם הבא, ואין לו חיים. אני אומר לכם נאמנה, רבותיי. ויעידו שמיים בארץ שאנשים, בעיניים האלו, שאני אזכה לראות בשמחות ילדיי, הייתי בטיפולי נמרץ, אנשים סף מוות. אין מצב בעולם שאנשים האלה יקומו לתחייה. אין מצב, רבנו, הרופאים רואים אותי כמו איזה, ססה, תן גז, תן, תן, איפה הבאתם את הדבר הזה? ססה, תזיז אותו הצידה, אין סיכוי, אומרים למשפחה, לכו תקנו מצבע. גם אם יישאר ממנו משהו, יהיה קומה כל החיים. אז תתפללו שהוא ירד לבור. חבל על הזמן, למה שיסבול והמשפחה תסבול? אבותי, אני צוחק. אני אומר, כתוב בנביא, אנוכי אנוכי אדוני, ואין לי בלעדיי מושיע. הופך כל בשר ומפלי לעשות. אני מחצתי ואני ארפא ואין מידי מציל. זה אמת לאמיתה. בן אדם מחובר למכשירים, הראש שלו מנופח, העיניים שלו אין אישונים, הכל לבן. כולו צבע צהוב, מפחיד. היה לי כמה מקרים בבית חולים רמב״ם, בטיפול נמרץ. לא אשכח את זה, וגם בוולפסון. השם ירחם והוא רחום יכפר עוון. אין מצב בעולם. המשפחה עומדים ליד הקרוב שלהם, אני אומר להם, בואו נעשה עסקה. אני ערב. מה זה ערב? אני מעיד עלי שמיים בארץ. שאם תעשו את מה שאני אגיד, הבן אדם יקום. מה קורה למשפחה? אתם יודעים מה קורה להם? לא עלינו, לא עליכם. בוכים. הרב, איך אתה מבטיח? אבל הרופאים. אמרתי להם, הטוב שבהם לגיהינם. רופא שהולך בדרך אמת עם בורא עולם, זה רופא צדיק. רופא שהוא רוצח ולוקח חיים, והוא חושב שהוא והוא והוא, אין לו חלק, חס ושלום. זה רוצח עם זה, עם העניבה. צווארון לבן. אתם יודעים כמה מקרים רופאים אמרו שימות, וחתמתי חוזים וחי. כמה מקרים שהלכתי לרבי דוד אבו חציר החי, ביקשתי ממנו רבנו, יברך את היהודי היקר הזה. הרופאים אומרים שיחיה, והרב מוריד את הראש, הוא לא עונה לי. אני אומר לו, רבי דוד, בנערי, רבי דוד אבו חציר החי שיחיה, זכותו יגן אלינו, אמן. אני אומר, רבי דוד, יברך אותו, הוא לא יברך אותו. מוריד את הראש ככה, זה אני מבין, בן אדם ימות. אומר שהשם ירחם, שהשם ירחם, אין זה. אבל כשהרופאים אמרו שימות, ובאתי אליו, אני מסתכל עליו, אומר רבנו, מורנו ורבנו, יברך את היהודי הזה. הוא מאיר לי פנים, מברך, זכות סבא, סידני בבא סאלי, רבי ישראל. אבו חציר, זכותו תעמוד לו, יחיה, יבוא אליי. הוא אומר לי, יבוא אליי. יבוא לפה, יקבל ברכה. ככה, נגיד כל הרופאים. כולם אומרים ימות. הרב אומר, יחיה, חי. כל הרופאים אומרים, יחיה. אני בא לרב, הוא מוריד את הראש, אומר לי, השם ירחם. רופאים אומרים, יחיה, בן אדם מת. משהו מפחיד. רבותיי, כמה פעמים חתמתי חוזים, שיהיה לי טוב, יתגדל ויתקדש שם הרבה. על שבתות, רק שבתות, שמור שבת אח שלי. במה אתה רוצה ישוע? בפרנסה? יש לך חובות, יש לך סיבוכים, אתה רוצה בזוגיות, אתה רוצה בזרע של קיימה, אתה רוצה ברפואה, בשלום בית, במה אתה רוצה? בוא, נשמה, בוא תתנה, תחתום, מה אתה רוצה? שמור שבת, מבטיח לך נשמה, 40 יום, יש לך ישוע. 40 יום, מי שרוצה, אני חותם איתו חוזה.
עם התפילות שאנחנו מתפללים וכו' וכו'. נסיים ברית מילה, אני אגיד לכם את האמת. כל מי שמקבל על עצמו שבת, רושם את זה, זה רשום לי בפיקה של התינוקות, שאני מלט שם את התינוקות, אני כותב. בסייעתא דשמיא, היום קראו לילד, קראו לו שי אל לילד, בן אלירן, שי אל. בסייעתא דשמיא, אני אומר לו, יקרא שמו בישראל, אומר לי שי אל. זה שי, מתנה מהקדוש ברוך הוא. עכשיו, הילד הזה יירשם בפנקס, כי עד 120 שאני אפטר מן העולם, את הפנקסים האלו, שמעתי את התינוקות זורקים גם בקבר, רבנו. ויש שתי סכינים, סכינים של חרב פיפיות משני הצדדים, גם את זה זורקים בקבר. כי כשהנשמה עולה, היא עולה עם זה. שרי הבא ותלמודו בידו. מה עשית? בואו נראה את המצוות שלך. כל מעשיך בספר נכתבים. אין לטוב ואין לרע, ועל הכל האלוהים יביא במשפט. סוף דבר, הכל נשמע. תזכור אח שלי היקר. סוף דבר, הכל נשמע. את האלוהים יראה ואת מצוותיו שמו, כי זה כל האדם. זהו, כי זה כל האדם. נגמר. עוד מעט אספר לכם על המוות שלי. הייתי מת, מת, מת. אבא שלי הרי ניקה פרד משכבו, נשמתו עדן צורה בצור החיים. אבא גבריאל בן מנחם רוח אדוני תניחם בגן עדן, אמן. חזקאל בן ג'אנה, ספיר בת אילנה וכל מתי עמו ישראל שאנחנו מזכירים אותה, מעשייה בן חווה, מנחם בן חווה, אמן ואמן. אבא שלי קרא לי חולצה, ויתרו עליי. חיסו אותי עם הסדין, ראיתי את הכל, מחסים אותי עם הסדין. עד שנכנס איזה רופא בכיר, דחף לי מחט בין הצלעות וטען שיש לי חשמל. על פי הרפואה זה נקרא חשמל, על פי התורה זה נקרא נפש רוח ונשמה. שיש חיבור ואפשר עדיין להציל. בלי ידע עוד מעט ניגע בזה גם. אבל רבותיי, שבת זה כל התורה כולה. לכן סתם דוגמה אני אומר לכם, אדם שסבא שלו נפטר, או אבא שלו לא עלינו לא עליכם, נכנס לבית הכנסת, והוא לא שומר שבת, והוא רוצה להגיד קדיש, עומד על הרגליים ואומר, התגדל והתקדש, שמר הבא. מה כתוב בשולחן ערוך? לא אני מאמן. תראו אם זה עצוב, בלי לפגוע חס ושלום, אלא פשוט זה ריק, המילים ריקות, אי אפשר להגיד אמן על התגדל והתקדש שמר הבא. אם אתה לא שומר שבת, אתה לא יכול להגיד התגדל והתקדש שמר הבא, כי שבת זה התכלית של שמיים וארץ. ששת ימים עשה אדוני את השמיים ואת הארץ, וביום השביעי שבת והיא נפש. אתה עד שבו עולם ברא שמיים וארץ, ואם אתה לא שומר שבת, אתה לא יכול להגיד קדיש, אתה לא יכול להיות עד. כתבת מזוזה זה פסול, על פי הלכה, שחט את הכבש זה טרף. תראו לכם מה זה, מה זה מחלל שבת, כמה הדין שלא קשר, רחמנא ליצלן. ומה ההלכה אומרת? של אדם פיקוח נפש מחללים שבת. רק אם אדם עומד למות מן העולם, לא עלינו, לא עליכם, רק אז מחללים עליו שבת. אבל אם יעמדו כל הרופאים פה אחד ויגידו, תדעו, אם לא יפנו אותו לבית החולים, הוא יהיה עיוור. יהיה עיוור. מותר לחלל שבת או אסור? אסור. רק פיקוח נפש. למה? הגמרא אומרת, חלל עליו שבת אחת, כדי שישמור שבתות הרבה. אז בשביל השבתות, חלל עליו שבת אחת, כדי שישמור שבתות הרבה. לכן בסייעתא דשמיא, רבותיי, שבת זה כל העולם הבא של היהודי. ומי שלא שומר שבת, לית לחולקה בעלמא דעתיה. זה הלשון של הזוהר הקדוש. אין לו חלק חס ושלום, חס ושלום. אם ככה נפטר, יכול להיות שאדם ימשיך ובאיזשהו שלב הוא ישמור שבת. אבל אם ככה הוא נפטר מן העולם, אין לו חלק. הוא לא נכנס בעולמות העליונים, אין מנוחה. צדקה, צדקה. כמה חולמים מתקשרים אליי, הרב, חלמתי עצה בצדקה. סבא לא שמע תורה ומצוות. חלמתי אותו, אנחנו יושבים כולם בסלון, כמה חלומות, כמה אנשים מתקשרים אליי. צדקה, צדקה, צדקה. מה אתה רוצה? מה זה צדקה? אין לו, אין לו כלום. הוא לא שמר תורה ומצוות. היה צריך למות, כתוב מחללי המות יומת. אז זה שהוא חי, הוא אוכל את הזכויות שלו. שיגיד תודה שהוא לא עומד, שישאירו אותו עוד קצת לצחוק עם הנכדים שלו, עם הילדים, עם הרבנים וכו' וכו'. עכשיו אין לו כלום, הוא אוכל את עצמו. ברגע שזה נגמר, שפחה הפרטייה שלי, נגמר, עולה למעלה. עכשיו מה הוא מחפש? צדקה. צדקה, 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 צדקה. אחד מתקשר אומר לי, נועד סבא מחפש צדקה. בלוי סחבות צדקה. זה אמת, רבותיי, זה אמת. כל אמת. מי גבר יחיה ולא יראה מוות? חומר הזוהר הקדוש. אי ברנש, אזיל בי על מה אי אדם הולך בעולם, וחשיב לך אלה דרי דרים. אדם הולך בעולם וחושב לך אלה דרי דרים. יש כתפיים רחבות, יש אוטו, לוחץ על ההזקה, הכל על הכיפק, יש כרטיס אשראי, הכל זורם, הכל טוב, ממי, חמודה, חיים שלי יורדים, ים התיכון. הייתי באיזה מסעדה, אמרו לי, מה אתה אוכל? לא הלכתי מסעדה, הלכתי לשבתי בחורים, בעלי עסקים, וזה רצו עצות, כל מיני דברים וכו'. אז ישבתי שם, רצו לשבת שם, כי שם זה הפגישה וכו'.
אמרו לי, מה בשבילך? זה הזמין ים התיכון, ים התיכון, ים התיכון. לא ידעתי מה זה ים התיכון. מה הולכים לאכול את הים? מה זה ים התיכון? לא ידעתי אפילו, לא יודע, פתאום הביאו סלטים כאלו. הכל ענק, הכל, זה מה שהכל נזרק בסוף. סתם הכל דמיונות, הכל זה בעיניים, לא כלום, שום דבר. כל העולם הזה זה דמיון אחד גדול, הכל נזרק לפח. אבל, והוא רחום מחפר אבון. מה אנשים רוטפים? נשים, כסף, גאווה, כבוד, סמים, סמים, סטלות, אה? קריסטל, בנגים, לדפוק את הראש, לשתות, בילויים. מה מחפשים? מאבדים את האלוקות. מאבדים את התכלית שאליה הם באו לעולם הזה, רחמנא ליצלן. ואין יותר עצום מזה. אז יש אחד שבא בחלום צדקה, ויש אחד שהולך עם האינפוזיה, בא בחלום. הוא לבוש בגדים של חולה, והוא מחובר לבריד, והוא הולך עם העמוד הזה. רואים אותו, חולמים אותו בבית חולים. ויש אחד בלי בגדים, ויש אחד עצוב, ויש אחד בוכה. כל אלו סימן רע להם. כל אלו סימן רע להם. זה שבקש צדקה, זה שבא בחלום חולה, זה שבא בוכה, זה שבלי בגדים. כל זה סימן רע להם, אומר הזוהר הקדוש. אין להם מנוחה בעולמות העליונים. אין להם מנוחה. למה? לא שמעו תורה ומצוות. שבוא ניכנס קצת בפנים, בוא נראה מה זה התורה והמצוות, אח שלו, לפני שאתה בא ואתה מפזר עלינו. בוא נראה מה זה התורה והמצוות. תוכיח לנו שיש חיים לאחר המוות. בסייעת הדשמיה. התגדל והתקדש, השתבח וברוך בכל עולמות. בסייעת הדשמיה. אם יש שאלה, קודם כל עד פה יש שאלה? יש שאלה? אח שלו, אין שאלה, טוב. יש, עד רבנו, ברוך אתה אדוני. אלוהינו מלך העולם, שהכל נהיה בדברו. אמן. שאלה אח שלי? הנה כבר, אני מגיע אליך פשוט ושם הערים, שלא יגידו לי מה זה אפליות, זה השותף שלי, מה אח שלו. שואל שאלה תכלס, הרב, אדם עובד בשבת, מה האיסור שהוא עושה? קודם כל יוצא מהבית, מניע את האוטו, נכון רבנו? לא תבערו אש בכל מושבותיכם. מדליק את האש, אח שלי? יש אש שם ב... יש שם את הניצוץ, הניצוץ הקדוש. יש אש, מסכים, נכון? שורף את הדלק? יש, נכון? יש אש, מקח וממכר. מחתי את הרבים שהוא מוכר להם, קונים, מוכר, נכון? כסף, כל המקח וממכר. כותבים גם, הוא נכשל בכתיבה. מחתי את הרבים, מוכר להם, אז אם הוא מכין גם, אז הוא מבשל גם בשבת, עושה מתגן, טוסטים, עניינים וכו', נכון? אז התכלס הוא נשמה שמשמור אותך, שכאילו הוא אומר, אין בורא לעולם. כי מה בורא לעולם ציווה הכי יקר? כתוב בתורה ששת ימים, תעשה מלאכה. וביום השביעי, שבת ואין נפש. זאת אומרת, בורא לעולם גזר עלינו וציווה עלינו, לשבות. לשבות במלאכה. לא לעשות מלאכה. ולכן כתוב בתורה מפורש, מחלליה, מות יומת, לא עלינו, לא עליכם. ולכן גם רואים את החיים, יש תוצאות. מה זה מות יומת? עניין של הפסדים, עניין של מחלות, אסונות וכו'. כשאני מגיע לבתים, לכל מיני בתים, בהרצליה, ברמת השרון, ברמת גן, בכל מיני מקומות, כן? בראשון, כל מיני וילות, אני נכנס, אתה חושב שנכנסת לאיזה קניון. הם רחוקים, להבדיל מהבית הזה, הבית הזה קדוש, ברוך השם. הם רחוקים כל כך מתורה ומצוות, משהו מדהים. עכשיו, אם האישה הזאת לא הייתה חולה במחלת הסרטן, לא עלינו, לא עליכם, לא היו מעיסים להכניס את הרב. הרב זה מוקצה. שיקצה. ואיזה השחור הזה. תבין? שתבח הבורא בכל העולם. איזה הפיגוין הזה? שתבח הבורא. אז סוף סוף בורא עולם דופק להם בדלת. רוצה אותם בחיים, זה מתנה. כי אם לא תמשיכו, תאכלו, תקנו, תהנו כמה? 70 שנה. אם בגבורות 80 שנה, כי גזחיש ונעופה היה ככה וככה. אתה לא נשאר פה נשמה, ונעופה. אבל עם מה נעופה? עם עבירות. לא מברכים על מה שאוכלים. האישה בנידה, הילדות, הילדים, אבים חברה נכשלים בעבירות רחמנא ליצלן. תראה את האבא ממלצר, מסכן, נהיה מלצר. דופק לה בדלת לרבנית, לבת שלו עם מישהו בחדר וכו' וכו', והוא ממלצר אותם. נו, זה לא ככה וככה, השתבח הבורא בכל העולמות. השם ירחם, תראה לאיפה הוא הגיע. ולא עלינו, לא לכם, קיבלתי טלפון, האבא לא ממלצר. הבת שלו עם חבר. הבן שלו עם חבר. הבן עם חבר. בורא עולם הביא לו כללה שאין כדוגמתה. מולטי מיליארדר. בא לו למות. תראו איך השם יודע לגעת בנפשות. לקחת, אכלת, נתתי לך עולם. זה התודה. זה התודה.
כך בן שיהיה הומו, לא עלינו לא עליכם, שהוא יענוס אותך בנשמה. יהיה לך צער כזה גדול, אתה תרצה לשים את כל הממון שלך בעולם, רק שלהביא אותו למצב שהוא יוצא בחורה. אתם לא יודעים מה עשיתי שם, וטלפונים, ובאנו, וריבאז, וכשאני הגעתי הוא בכלל ברח משם, הוא לא רצה לשבת איתי בכלל לדבר. הוא פחד, זה שיא הקליפה, רחמנא ליצלן. אבל תראו לך שם יודע לגעת בכל אחד. לא קרה לי בנווה שאנן, הגעתי לא עלינו לא עליכם רחוק מהבית הזה לאיזה בית אבלים, אז התחילו לצעוק עליי המשפחה. ובסדר, אני מבין, הכאב שלהם, השם לקח את האימא שלהם, והוא רחום מכפר עוון, והוא רחום מכפר עוון. בת 55, נראית כמו ילדה בת 16. ומתאפרת, וזה, ועשתה את הניתוחים, ויוצאת בחוץ, רחמנה ליצלן בר מינן. כמו ילדה בת 16, גרושה וכל מיני כאלה וכו'. והבית כמו גויים. כשנכנסתי לבית, הייתה חולה במחלה, לא עלינו לא עליכם. כשנפטרה, קראו לי לבית אבלים לתת דברי תורה. כשנכנסתי לבית, הם ממש צעקו עליי. איפה אלוקים? איפה אלוקים שלך? איפה זה? זה נהיה אלוקים שלי, זה לא שלי, איפה אלוקים שלך? אתה מבין? מה לעשות? מסכנים ירדו לאן שירדו, אז הבנתי גם, הבנו, והשם יעזור, והוא אחום, מישהו יכול לשפוט איזה אדם שהוא לא עלינו, לא עליכם. נתתי להם, ירדו, ירדו, ירדו עם האלוקים, למה עשה ככה, אם היה ככה, אם היה ככה, למה לא עושה? סיימו! אמרתי להם, סיימתם? אמרו כן. אמרתי להם, אתם שואלים איפה אלוקים? אמרו כן. אמרתי, שומרים בבית הזה שבת? אמרו לי, לא. אמרתי, הרבנית הלכה בצניעות? זאת האימא הזאת? אמרו לי, לא. אמרתי, טבלה במקווה? לא. אתם מניחים תפילין? לא. זה מברכים על מה שאוכלים? לא. נכנסתי בכניסה, הייתה מזוזה כזאת קטנה, עם ברזל כזה, עטיפה, חלודה, אין לי ספק שהמזוזה הזאת זז מוות, רחמנה ליצלן, אם היו מטפלים בדברים האלה גם, עוד איכשהו משהו, היה להם איזה זכות לבית הזה, והוא רחום מכפר עוון. בקיצור, כל מה ששאלתי בקדושה, לא, לא, לא. בסייעתא דשמיא. שאלתי אותם, אתם שואלים איפה אלוקים? אמרו לי, כן. אמרתי, אלוקים שואל, אתם יודעים את ההמשך? איפה אתם? הורידו את הראש. כל דודי דופק, פתחי לי אחותי רעייתי, יונתי תמתי, פתחו לי גרודו של מחת. מה זה הדפיקה הזאת? נסעת ברחוב, ראית תאונה. זה דפיקה. קשר אליך חבר, אומר לך, שמעת ממת. זה דפיקה. שאומרים לי את הדברים, או שאני רואה את הדברים, אני ישר מערר בתשובה. אני אומר, ריבונו של עולם, חטאתי, הביתי, פשעתי, אם שמעתי את זה, אני בעל חטאים. אם ראיתי את האמבולנס, ראיתי את ההתרסקות, ראיתי את התאונה, אני בעל חטאים. בורא עולם מדבר אליי, זה בת קול, תתעורר. למה יראו את זה דווקא לי? וכי במקרה הווייז החליט לקחת אותך משם, יש מקרה בעולם? אין מקרה. כל מקרה זה אותיות רק מהשם, הכל בהשגחה, בורא עולם מדבר אליך. שאלה מה אתה עושה עם זה? בשביל זה מפגר, תראה איך הוא עלה עליי תנועה. ככה הוא פותר את התאונה ונוסע. הקדוש ברוך הוא אומר לו, אתה לא מפגר אתה? מחזיר נשמות למפגרים מתים. אתה לא מפגר שאתה ככה מפרש, הוא עלה עליי תנועה? כמה עלו עליי תנועה ולא קרה כלום? למה דווקא עכשיו? כי בורא עולם רוצה לפוצץ לך את זה בפנים. נמאס לו מהזר על בטלה, נמאס לו מהנידה, נמאס לו מהשפיות שלך, נמאס לו מרדיפת ממון שלך, נמאס לו מכל החסכונות שלך, כל העולם הבא שלך, כל החיים שלך, זה הממון, זה הכסף, זה נשים, זה הגאווה, זה הכבוד, זה הבילויים, לשב, לזרוק את הראש, לשתות משהו בבר, לחזור בלילה, לזרוק את המפתחות, להיזרק עד שתיים, ולהיזרק לא יודע מה, עד גיהינם. נמאס לקדוש ברוך הוא מזה, שמוצא שתתעורר, כי אם אתה תרד ככה לבור, אתה תהיה בבעיה גדולה. בסייעתא דשמיא, השתבח הבורא בכל עולמות. אתה תהיה בבעיה גדולה, אם אתה ככה תיפטר מן העולם, אתה בבעיה גדולה. כי שמה אין אף אחד. אין מי שיעזור לך. אם אין אני לי, מי לי? ואם לא עכשיו, אימתי? פעם אמרתי באיזה דרשה, אין רחמים בעולמות העליונים. מישהו שלח לי פתק מהציבור. שלח פתק, אמרו לי, מה, הקדוש ברוך הוא כזה אכזרי? אין רחמים בעולמות העליונים. אז מה, הקדוש ברוך הוא כזה אכזרי? איך קוראים לך, אחשי ילד? רואי הצדיק, שמשמור עליך, אמן. רואי היקר, מה אתה אומר? מה היית עונה לבן אדם הזה? הרי זה מציאות, זה כתוב, אח שלי היקר. כתוב מפורש, אין רחמים בעולמות העליונים. הוא שלח לי פתק, הרב, קוצ'ה בריך הוא כזה אכזרי, שאין רחמים בעולמות העליונים. מה עניתי לו? אבל מה אומר רואי מסברה? רואי, מה אתה אומר, אח שלי היקר? מה אומר רואי, רבי אברהם? מה אומר רואי? מה אתה אומר, רואי? כי אם אין רחמים, אז לכאורה זה נראה ככה שהקדוש ברוך הוא אכזרי? אם אין רחמים למעלה, אז זה נראה שהוא אכזרי?
על פני הדברים נראה, נכון? אתה יכול לדבר חופשי, אח שלי, נכון? אמרתי לו, אח שלי היקר, קודש הבריך הוא לא אכזרי. אתה יודע מי אכזרי? מי אכזרי? אתה. למה? כי אין תשובה למעלה. אין רחמים למעלה, הכוונה, אין תיקון למעלה. זה הכוונה, אח שלי. גזלת מישהו? הגופה בבור, הגוף שלך בבור. הנשמה יצאה. אי אפשר להחזיר למעלה בשמיים את הגוף עם הנשמה ולתקן את העבירה. לכן אין רחמים. מה הכוונה אין רחמים? אין תיקון בשמיים. מי שיפטר מן העולם, לא יהיה לו תיקון בשמיים. אם הוא לא עשה תשובה פה, לא יהיה לו כפרה ותיקון למעלה. הוא יצטרך להזדכך באש של גיהנם. פי שישים, פי שישים, פי שישים, פי שישים. זה, אני לא אכנס יותר מדי. מי שהבין אותי מה אמרתי עכשיו יבין. לא ייכנסו להגידו לי אחר כך הרב, מה אתה מפחיד אותנו? לא מפחיד, לא באתי להפחיד. באתי לשים את האמת על השולחן, לחתוך אותה עד הסוף. אבל בסייעתא דשמיא, מה זה הפי שישים, פי שישים, פי שישים? זה הזיכוך. צריכים לעבור בכל מיני מקומות. איך השם שלך, כבודו? עדי היקר, אתה יודע איפה גדלתי עדי? בקריות, בקריית ים. לא במאה שערים, אח שלי. גדלתי בקריות, בקריית ים, ובים מה יש בדרך כלל? זפת. אז היינו משחקים בין החברים, לוקחים זפת, הייתי בא לחבר בהפתעתי, שם לו על כל הפנים, לך תוריד את זה עכשיו. והוא רחום מחבר עבוד. אז כל פעם היינו מפתיעים אחד לשני בתור ילדים. תראה, איזה מוסר גדול, השם יאיר לי את זה. וזה היה קשה להוריד את הזפת הזאת. הייתי לוקח אבן, מטביל אותה בנפט, כמו שאני אומר לך, אחי היקר, אבן מחוספסת, והייתי ככה מעביר את זה על הלחי להוריד את הזפת, כי הזפת הוא נתפס טוב. ואפילו הייתי מקלף קצת מהאור, היה כואב לי, אחר כך היה שורף. והיום אתה חושב, מה זה? מה זה הזפת? נידע. מה זה הזפת? לשון הרע, ניבול פה, זר על ותלה, חילול שבת, לא מכבד את ההורים. כנסי, כנסי הבית, אז גירי את הדלת. יסמוי, הידביה. יא ככה וככה, ככה מדברים לאמא. אז גירי את הדלת. ככה היא הטיפה אסורה. מי שלא מכבד את ההורים, עדי, אתה יודע מה אומר אור החיים הקדוש? שמעת על רבי חיים בן עטר? אור החיים הקדוש, קבור שם בהר הזיתים, זכותו יגן עלינו, אמן. שהאריות היו משתחווים לו, השתחוו לו, זרקו אותו, המלך שם אותו, לא, הוא היה תופר. יום אחד המלך החליט שהוא רוצה איזה ככה, איזה חלוקה דרבנן, הוא רוצה משהו יפה. מי התופר הכי מוקצוען שהיה? עם חוטי זהב וכסף וכולי? זה היה אור החיים הקדוש. רבי חיים בן עטר עליו השלום. והוא אמר, אני גוזר עליו שיעשה לי, אני רוצה שיעשה לי, יש לו עד ככה וככה. אבל רבי חיים בן עטר לומד תורה, הוא לומד לפרנסתו, עובד שעה ביום. ואת השאר הוא לומד, שיהיה לו רק לאכול, לא צריך יותר מדי. ובשבת הוא גם לא עובד, אבל לפי החישוב, הוא לא מצליח לעשות למלך את הסמלה שלו. את הלבוש שלו, הוא לא מצליח לעשות. המלך כעס עליו, על זה שהוא לא עובד יותר, זרק אותו לאריות. שם אותו באריות, זה מעשה אמיתי. אנשים ראו בעיניים שלהם, אור החיים הקדוש רבי חיים בן עטר, צדיק יסוד העולם, קודש קודשים, זרק אותו לאריות, אז כתוב בזוהר הקדוש שמי ששומר את הברית שלו, הוא קודש קודשים. הברית, אדם זה נקרא בית, הברית זה נקרא מזוזה. אם הברית קדוש, לא נכשל בזר על ותלה, לא נכשל בנידה, לא נכשל בטיפות קרי, גם שאם האישה לא לצאת מהר כדי שיגמרו הטיפות ברחם, שלא ניקשל בזר על ותלה, לפני, לא יותר מדי, להיות לוליאן כדי לא חז ושלום זה יהיה בחוץ, וכו' וכו' וכו', כל אחד מבין, בסייעת הדשמיא, שומר על הברית שלו, קודש קודשים. אז זה המזוזה. כשהמזוזה היא קשרה, אין מה לפחד על הבית. הבית קדוש. אור החיים הקדוש, הברית מילה שלו, אין לנו אדם כזה. יש צדיק יסוד עולם שבדור שלא יודעים אפילו מי הוא, אז הוא מבחינת אור החיים הקדוש, רבי חיים בן עטר. הוא היה קודש קודשים. אז הזוהר אומר, מי ששומר את הברית קודש קודשים, יש לו עילה, יש לו הערה, עוטפת אותו, כמו שאנחנו אומרים, והיא נועם אדוני, אלוהינו עלינו, הנועם השם עלינו, זה עוטף אותו, והחיות מפחדים מזה מאוד. על מי החיה באה? על מי שנדמה לה כמו חיה. אם הוא נדמה לה כמו חיה, כשהוא עושה עבירות, הוא נדמה כמו חיה. אז היא באה עליו, אף על פי שזה בן אדם. היה מעשה בסייעתא דשמיא. נכנסנו לאיזה מקום, לאיזה וילה, ובאנו לצאת מהאוטו, והייתי גם איזה רב צדיק וכו'. באנו לצאת מהאוטו, אז אמרו, אל תיצאו, יש איזה אמסטף. ובכל זאת יצאנו, בסייעתא דשמיא. וכשהוא התקרב עד אלינו, הוא ירד ככה בסייעתא דשמיא, קשקש לי בזנב ראש ככה, כמו איזה טרקטור, בסייעתא דשמיא.
אמת, זה לא פשוט, אתה מסתכל עליו ואתה נזכר אם אתה טוב, אם אתה תוקן בברית או לא תוקן בברית. כשאתה מסתכל עליו אתה עושה חשבון לראות איפה המצב שלך, מה קורה. וברוך השם, כשאדם שומר את הברית, הוא משתחווה, בסייעת הנשמע קצדיק. מה קורה אבל כשהוא כן מקבל ביס? מה קורה ש... שכן הוא מקבל ביס מאותה חיה. אם הוא לא צדיק, זה אומר שהוא פגום. פגום עכשיו. כן, אבל אמרנו עשה, מתעקש וזה, ונלחם, וכיסופים, והכל, וקניות, אבל יצא המצב... איך אומרים, יצאת, היית בטוח בעצמך, אמרת, אמי, אחרי הלב כולן שחותי, וקיבלת ביס. אז הוא בא על חטא, אז יעשה תשובה אח שלי. תודה אבא. מזמור לתודה, ריאו לאדוני כל הארץ. אין מה לעשות, אחי. חטאתי, אביתי, פשעתי. תאמין, הכל זה לפי המעשים של האדם. אין למה. יש אנא. למה יאמרו הגויים? אנא השם, חטאתי, אביתי, פשעתי. לכן הוא נפצע בר מינן. אז שהאדם, איך הגמרא אומרת בברכות ל"ג? מה שאני שואל, אני אומר, נגיד, יצאת החוצה ואת האנסטאפ. אמרת, זה אנסטאפ, אני... יצאת, לא דאגת, נכון? לא דאגתי, והכל היה בסדר, ברוך השם. אז זה אומר שאני בעל חטא, ואז הייתי צריך לעשות תשובה. הבנת? והוא מסוכן, דרך אגב שתדע. יש לך כיוון איפה לדקן? זה היה כלב מסוכן, דרך אגב שתדע. אם סתם אדם יורד, סתם אדם בדרך כלל, הוא אמר, אני לא יודע להבין את זה. האמת שאני אגיד לך את האמת, אם היינו יודעים שיש, עוד לפני שיצאנו לא היינו יוצאים. כי אל תסמוך על הנס שמה, אין עושים לך נס. ודאי, אבל יצאנו כבר, ואז אמרו אמסטאפ, אמסטאפ, שהוא אמסטאפ, גם אין מה לעשות. חזק וברוך שיש פה אמסטאפ. אין הרבה מה לעשות. וברוך השם, הודו לאדוני כי טוב, כי לא מחזור שהוא יתקרב, והוא ברוך השם ירד. השתבח הבורא בכל העולמות. אתה מבין, צדיק? הגמרא אומרת, אין הערות ממית, אלא חטא ממית. גמרא בברכות, למד ג' עמוד, עמוד ב', בסייעתא דשמיא, הגמרא אומרת, למד ג', עם רבי חנינא בן דוסא, רבי חנינא בן דוסא הוא היה צדיק יסוד העולם. והגמרא אומרת שהחברים היו לעקופה, התלמידים היו עושים עיקוף, והיו מאחרים לבית מדרש. ואז הוא שאל אותם, מה קרה? למה אתם מאחרים? אמרו לו מורנו ורבנו, יש פה חור, יש חור, יש שם הנחש שעשי מסוכן מאוד. אמר להם, תראו לי, יראו לו את זה, תחשוב בבא סאלי, בסדר? אתה לא מכיר את רבי חנינא בן דוסא, אבל הוא היה פי כמה וכמה יותר מהבבא סאלי. עליהם השלום, זכותם מגן עלינו, אמן. הוא הוריד את הנעל שלו, הכניס את הרגל לתוך החור, הנחש הקיש אותו, והנחש מת. תראו משהו מדהים. למה צדיק יסוד על המלוך חטאים? בבא סאלי, מכניס את הרגל לחור של הנחש, מקיש, נגמר, הנחש מת. אין לו חטאים, בבא סאלי, קודש קודשים. נראה לך שנחש יכול להזיק לו, אין מצב בעולם. אם אני הקטן, הקרב לא הזיק לי ביום הכיפורים, אז מה, כל שכן, הבבא סאלי. היינו ביום הכיפורים במאמר מוסגר, אני אומר לכם. יום הכיפורים לא לובשים נעליים, לובשים כפכפים. אז אין לנו כפכפים בגרביים, מוצא יום כיפור, בלי חטאים, כולם טהורים על אחרי השרת. עושים את זה, שותים קצת תה ולאכול חתיכת עוגה ולצאת. צאת יום הכיפורים. בסייעתא דשמיא, אני שומע אחי הקטן קוראים לו חיים, אומר לי הרב מנחם, הרב מנחם, זה השתבח הבורא בכל היום, תסתכל מלמטה. אני מסתכל, רבותיי, אני רואה הקרב בין הזה שלי, בין הרגליים, הקרב בין פורת יוסף, השתבח הבורא בכל העולמות. הסתכלתי עליו ככה, אמרתי, מה רבו מעשיך אדוני, כולם ברוך מעשית רבה, תודה. מלבד הוא ישב לידי זה מרוקאי עם חדשות ככה, אומר לי, זו שנייה רבנו, לקח את הבקבוק של הערק, הוריד אותו על הקרב, עשה אותו הפתיתה כזאת, מופלטה, החזיר את זה והמשכנו, בר יוחאי, נמשכת אשר, שמע, אם חס ושלום, היה לי שם משהו שב וכו', אין ספק שהקרב שם נותן, הקרב מרגיש חום גוף, הוא בלי ללחץ, הקרב מסוכן, נחש, שאתה מלחיץ אותו, הוא מקיש, הקרב בלי כלום, מרגיש חום גוף, הוא מקיש, רחמנא ליצלן. לכן יש הבדל בין הקרב לנחש, שכבר אומרת אדם שעומד, כרוך על אגרון נחש, לא יפסיק, ימשיך. אין לך מה לפחד, כי הנחש הוא לא נלחץ ומקיס סתם. אבל הקרב יעזוב את המקום יברח, אומרת הגמרא. איך שלא יהיה, רבי חנינא בן דוסא, בבא סאלי יוציא את הנחש, שם אותו על הכתפיים, הכנס איתו לבית מדרש, ודפק על הסטנדר ואמר, תדעו לכם, שאין הערות ממית, אלא חטא ממית. כמה זה אמת, אתם לא יודעים, יאללה. אתם לא יודעים, התקשרה אליי משפחה, אמרו לי הרב, צריכים להתפלל על הילד שלהם. מה קרה? עקץ אותו יתוש ששלושה אנשים בכל העולם, 7 מיליארד איש יש בעולם, שלושה אנשים בעולם חולים בזה. עקץ אותו באף. היתוש נכנס, יש שם 6 חדרים בבית. זה גם להבדיל מהבית הזה רחוק, קומות. ויש גם רשת, לא יודעים איך הוא נכנס. נכנס לתוך הבית, נכנס לחדר של ההורים, לא, זה לא פה. עשה אחורה פני, רוורס, חידוש, איך זה חישוב מסלול מחדש. וסייעתא דשמיא, עלה לחדר השני לאחותו, לא, זה לא החדר. עלה, זה לא החדר, זה החדר.
הלך אליו, התקרב אליו, ישב לו על האף, הזריק לו את זה, בסייעתא דשמיא. הזוהר הקדוש אומר שייסורים הם מלאכי השרת נאמנים, ייסורים נאמנים שבעולם שולח אותם לאדם, מה שהוא לא יעשה בעולם, כל תצדקה שבעולם לא יעזור לו כלום. ודאי שאדם ישמור על הבריאות שלו, יעשן, יגיד, אתה רואה מה שאדם לא יעשה, אני יעשן, יעשן, ימות חס ושלום מהאישון, יזיק לעצמו. זה רוצח השקט, ודאי שאדם מזיק לעצמו. אבל אדם יעשה כל מיני תצדקה בעולם לשמור. אם בורא עולם רוצה, לא יעזור כלום. רבותיי, המשפחה שואלים אותי מה לעשות, החתמתי אותם על חוזים, רופאים לא יודעים מה לעשות. שלושה אנשים חולים בעולם, 7 מיליארד איש, זה החולה השלישי בעולם, בנגיף הזה. אמרתי להם, מי שהביא את היתוש הזה, מי שהביא את הנגיף, הוא ישלח לו רפואה שלמה. בסייעתא דשמיא, אני מחצתי ואני ארפא ואין מידי מציל. אנוכי אנוכי אדוני ואין מבלעדיי מושיע. רופא כל בשר ומפליא לעשות, אין עוד מלבדו. עשינו חוזה, המשפחה קיבלו, חיים כמו גויים. המשפחה קיבלו שבת, טהרת המשפחה, תפילין, שמירת נגיעה, ביקשתי מהאחים, הכל כתוב על דף. יצאתי מהם ב3 לפנות בוקר, נסעתי לכותל, בכיתי לבורא עולם על הילד הזה. אני רואה אותו, זה היה משהו מפחיד. סגרנו חוזה, אחרי חודשיים כמעט, מחלה מתה. כולם חרדים, הבית חרדי. יתוש! שאתה רואה מישהו בתשובה, אתה אומר לאח שלי, מי החזיר אותך בתשובה? אמרתי, הרם אמנון יצחק, הרם עובדיה, הרם זה, הרם זה. אח שלי, מי החזיר אתכם בתשובה? יתוש. יתוש, מה לעשות? הרבה שלוחים למקום. אתה לא רוצה לבוא בניגונים, בשירים. השורר שירה לכבוד התורה. השורר שירה לכבוד התורה. פצח גרעינים תאכל לפי סטוגים תשתה לחיים אשריך, אתה לא רוצה לשתות לחיים, לשיר שירים וליהנות מהחיים? תן לי בורא עולם, מה אומר? נתתי לך בונבוניירה, תן לי אחד אח שלי. לא רוצה, אני אקח לך את כל הקופסה. לא רוצה לתת לי אחד, נתתי לך שבוע ימים, תן לי יום אחד בשבוע. זה שלי, זה יום שלי, אתה יהודי, אני לא אעזוב אותך, אני אנוס אותך. אני לא אעזוב אותך לעולם, אני רוצה שתשמור שבת. לא יעזור כלום, רבותיי. זה רק שאלה של זמן. או שאדם נפטר בלי, או שבא עליו איזה מחלה לא עלינו לא עליכם, ואז קוראים לרב, והרב עושה חוזה. או שלא עלינו לא עליכם, אדם לא עלינו לא עליכם, לא יבוא ולא יהיה, והוא רוחו מחפר אבון. רבותיי, מעולם, אני אגלה לכם את האמת, פה בבית הקדוש הזה. מעולם לא חתמתי חוזה. מעולם. מעולם לא חתמתי חוזה. כל מחלה שהייתה בעולם, כל מה שהתקשרו אליי ואמרו לי, הרב, הוא חולה במצב הכי קטלני בעולם. אמרתי להם, אני לא יודע מה זה מצב הכי קטלני בעולם. אני יודע מה זה בורא עולם. אני יודע מי זה בורא עולם. מלך ממית ומחיה ומצמיח ישועה. זה מה אני יודע. אל תפחדו מהמחלות. צפרו למחלות מי זה אבא שלנו. רופא כל בשר ומפליא לעשות. זה פלא. איך אנשים מתרפים מחולאים רעים. ויש לי רפואה לכולם, תאמינו לי. רק לכולם אין מענה לי. כשאני בא לבית כזה ואני אומר מה צריך, אז אומרים לי, הרב, אל תגזים, הרב. לאט לאט, הרב. אני אומר להם, אם הייתם חולים בשפעת, היה אפשר לאט לאט. האבא עומד למות. האבא כבר הקרנות, אין לו שערה בראש. אין לו גבות. כולו שחור מהקרנות, לא עלינו, לא עליכם. בוכה איתו ביחד. ניסה מסכה, עשה בגדים, מלבישים אותי עם כובע, על הנעליים, ניילונים, הכל, אני נכנס לטיפול נמרץ במחלקה הכי קטלנית בעולם. זה הכי גבוה, בית חולים רמב"ם, טיפול נמרץ. מוח עצם, השתלת מוח עצם, משהו מפחיד, אין דברים כאלה. מרבו מעשיך, אדוני, כולם בחוכמה עשית. איך הקדוש ברוך הוא מביא את האדם, מבן אדם, תראו אותו קרנף, אר, מביא אותו להיות ככה, כמו צימוק, רחמנא ליצלן. ואז מה? אם האנשים חותמים על מה שאני אומר, אין ספק ש... מעולם, תקשיבו טוב, חתמתי מאות חוזים, לא רוצה להגיד אלפים, מאות חוזים, מאות, מנהריה עד אילת, ובכל העולם, ממיאמי בטלפון, מלוס אנג'לס, מפנמה, מברזיל, פרו, מכל העולם מתקשרים אליי, הרב אני רוצה לעשות חוזה. אני אומר לו, אח שלי, אין לי זמן, אני מחתים אותך, אתה חותם או שאתה מבלבל את המוח? אין לי זמן, צדיק, יש ים מה לעשות. אתה רוצה לחתום חוזה? אומר לי, כן, מה שתגיד אני עושה, בנדר, בשבוע. חלס, חזק וברוך, אני אומר לו, טוב רגע, תמתין, פותח, מוציא לכבוד ריבונו של העולם, שימו לב מה אני כותב בחוזה, כל אחד יכול לעשות את זה שלא נדע, לא חייב במחלות באסונות, רוצה אישה, רוצה בית, רוצה הצלחה, מה שאתה רוצה, יכול לעשות את החוזה, אבל העניינים האלה הקשים של חיים ומוות, אני כותב בראש החוזה, זה אמת,
שום רופא בעולם, שום זה, אין אף אחד בעולם שיכול לעמוד מול זה. כי זה כוח של חיים. מאחל אליה מות יומת, ראה אנוכי נותן לפניכם היום ברכה וקללה. את החיים ואת המוות, את הטוב ואת הרע, ובחרת בחיים. אין עוד מלבדו, אנשים לא מבינים, רצים לרופאים, שמים מאות אלפי דולרים. לא צריך לרוץ לרופאים, לשים מאות אלפי דולרים, יבואו אליי לישיבה, יעזרו לי בשכירות של המבנה בכמה שקלים כל חודש. אני כבר בסייעתא דשמיא חותם להם חוזה, זה בלנקו. זה מאה, זה רופא כל בשר ומפליא לעשות, אחראי על זה. מאיפה הגרנטיה, רב? על מי אתה סומך, יא ככה וככה? חזרת בתשובה אתמול, מה אתה מפזר עלינו? אה? אמר לי פעם מישהו, הרב, חזרת בתשובה אתמול, מה אתה מפזר? 20 שנה בתשובה, אז מה? בסדר, 20 שנה של תורה, אבל מסירות נפש, לא לערבב סוכר ולאכול ונס קפה וקפה, ויושב 14 שעות, 15 שעות ביום, שם יודע, שנים לומד תורה. זה מדביק, הרבה שואלים, איך הגעת, לאן הגעת, בן פורט יוסף בלי עין הרע? אמרתי, סך הכל, שנכנסתי לכולל, ישבתי ללמוד, לא שיחקתי. ישבתי ללמוד במסירות נפש. מי שלומד תורה במסירות נפש, בעולם נותן לו את התורה. יגעת ומצאת? תאמין. לא יגעת ומצאת? אל תאמין. או שאמרו לי, בוא לאיזה בבא, בוא לאיזה בבא, שיקיע אותי מי שאמרתי לו, אני לא מאמין בבבות האלה. הם לא יודעים הלכה בשולחן ערוך. מה בבא? איזה בבא? לא, בבקשה הרב, אתה חייב לבוא איתי, אתה לא יודע, הוא אגיד לך את האמת, הכל בפנים. אמרתי לו, בוא. וסייאל יש בי, ישבתי מולו, הוא לא יכול להגיד לי כלום. זה א', ב', שאלתי אותו שתי שאלות בהלכה, הוא לא ידע לענות לי. אמרתי לו, תהיה בריא, עכשיו תביא אתה 200 שקל. תביא 100 דולר, יא ככה וככה. תביא יא ככה וככה, פורים לא נגמר. אני לא רוצה להוריד את התחפושת. אתם יודעים מה שאלתי אותו? שתי הלכות. תראו איזה שתי הלכות, לא יודע. תראו כמה זה חמור, כל מיני בבות ומוצאים כספים וזורקים ושטויות. צריך להיזהר לא ללכת לאנשים כאלה, ללכת לבני תורה, לתלמידי חכמים. שם הישוע של כל עם ישראל. אבל יצר הרע התחפש, שם כל מיני עזריה, כל מיני מקופלים למיניהם מקובלים, כל מיני כשפים, מה אתה, איך קוראים לך? חשב, מי יושב שם, איך קוראים לך? בוא נעשה גימטריה, רושם את השם שלך, את השם שלה, לא זיווג, לא תצליחו, תיפרד ממנה כמה שיותר מהר. שמו יעד ויה יא ככה וככה יא בבא בובה, לא רוצה להוריד את התחפושת. קודם כל זה כשפים, אסור לעשות את זה בתכלית האיסור. אסור לעשות את זה, זה קטלני ביותר רבותיי. אסור ללכת בכלל למי שעושה את זה. לך לרבי דוד אבו חציר החי, אם פעם הוא יפתח לך בגימטריה אני אתך מה שאתה רוצה, אם פעם הוא יגיד לך על משהו אני אתך מה שאתה רוצה, רק ברכה והצלחה. תלך את הביסקווית הזאת מהיד הקדושה שלו, תלך את הביסקווית, יגיד לך ברכה והצלחה. הרב, לעשות או לא לעשות? שם יעזור לך, שם יראה לך אם לעשות. תעשה ותצליח. מה שתעשה, תעשה ותצליח. משם כבר יש סייעתא דשמיא לאדם, לדעת אם לעשות או לא לעשות. אבל להגיד דברים ונבואות ומתנבאים, כל מיני נביאי שקר, זה סתם שטויות והבלים. אין דבר כזה. רבי ציון מוצפי, אחד מגדולי הדור, שהוא חברותא של מרן עובדיה עליו השלום בן גורג'יה, זכותה מגן עלינו אמן. אסור, בתכלית האיסור, הוא קורא לזה מעשה כשפים. אסור, בתכלית האיסור, מתקשרת איזה מישהי, אומרת לי, הרב, כפר עליך, הרב, תפתח לי בקבלה. אמרתי, אני אפתח לך את הראש, הרבנית. אפתח לי בקבלה, אני אפתח לך את הראש. חיים שלי, מה את רוצה? איזה קבלה? את שומרת שבת? היא אומרת לי, לא. אמרתי לה, איזה קבלה? קבלת שבת את צריכה לעשות. איזה קבלה, הרבנית, בלי שבת, מה את רוצה? תובלת במקווה, היא אומרת לי, לא. אמרתי לה, מה את רוצה? אשר איזה בחור, אף צריך לבדוק את המסוסות, צריך לבדוק את המסוסות. אמרתי לאח שלי, יא ככה וככה, אתה מניח תפילין, אתה שומר שבת, אשתך טובלת במקווה. לא. מה אתם רוצים למסוסות? מסכנות המסוסות האלה, כל יום נופל על המסוסות. מה יש למסוסות? מה יש לתפילין? כל הזמן לפתוח אותם 3-4 פעמים בשנה. תפתח את הראש של עצמך, נשמה, תעשה בדק בית עם עצמך. אתה שופך זרע על בטלה, אתה חי עם נידה, אתה נכשל בחילול שבת, לא מברך על מה שאוכל, חי כמו גוי ורוצה לבדוק את המסוסות. מה לך ולמזוזות, והוא רחום מכפר עוון. לכן רבותיי, בסייעתא דשמיא אני חותם איתם חוזים, ומעולם, תקשיבו טוב, אני מעיד עליי שמיים וארץ, שאזכה לעמוד בחופת ילדיי, אתם לא יודעים איזה חזק מה שאני אומר לכם עכשיו. חתמתי מאות חוזים עם אנשים מתים, מתים, משפחות שאנשים שלהם מתים, טיפולי נמרץ שרופאים הרימו ידיים, חתמתי חוזים. מעולם לא היה דבר כזה, שמשפחה עשו את מה שאמרתי, והמת נפטר, והמת, אז אני קורא לו מת כי הוא בגדר מת. מעולם לא היה דבר כזה. תמיד חי. ותגידו לי עכשיו, על מה אתה סומך? על מה אתה סומך? קודם כל, מי שלא שמר שבת זה מובן גם למה מחלות. כי מי שלא שומר שבת זה מביא עליו כל מיני צרות ומחלות, השם יצילנו.
אז מחללי אמות יומת, כי יש מרא שבת אלי ישמרני, לכו ונלכה עם מקור הברכה. שבת היא מליזוק ורפואה קרובה לבוא. זאת אומרת, הכל זה השבת, הכל, הכל, הכל זה השבת, הכל. איך אמרנו, בלי יד אפשר לחיות, בלי רגל אפשר לחיות, בלי לב אי אפשר לחיות. לב זה השבת. חפץ חיים, הכהן הקדוש, התנא האלוקי הזה, בעל המשנה ברורה, בסייעתא דשמיא. בלי לב אי אפשר לחיות. מה זה לב? לב זה השבת. לב זה השבת. לכן מצווים בתורה, עוד הפעם הקדוש ברוך הוא אומר בחללי מות יומת, מות יומת, מות יומת, מות יומת. כל הזמן זה חוזר חס ושלום, שבת זה הכל. כל העולם הבא של היהודי זה השבת. עכשיו אם מישהו יושב פה והוא רגוע, למה רגוע? כי הוא שומר שבת. על הכיף הרב, איזה פרגונים הרב, על הכיף הרב, אני שומר שבת. אח שלי, תלמד ללכות שבת, תבין שאתה לא שומר שבת. חילה. לא, שומר שבת, ודאי שומר שבת. אבל תבין איפה הנפילות ואיפה אתה מחלל שבת, נגיד ככה. כי בלי ללמוד ללכות שבת, חבל על הזמן. לא תדע איך עושים ומה עושים, וזה חבל מאוד. אני ממליץ על ספר שנקרא שבת והלכותיה, של הרב אהרון זכאי, או ילקוט יוסף, כרך שבת, בסייעתא דשמיא. הברכה, השבת והלכותיה זה משהו אדיר. שפה שווה לכל נפש. 30 שקל בחנות, מכניס לך, זה הכניסה לגן עדן. כניסה לגן עדן לספר הזה. כל יום, שתי דפים, שלוש דפים, כל יום אתה לומד 6, 7, 8 הלכות. כל יום, הלכות שבת. אתה פתאום מתחיל להבין כמה אתה בבעיה. זה טוב, כל השרת ככה. הקראיה ככה בקטסים, זה חילול שבת. אסור לי בזו סיפור להם בשבת, צדיק. מה לעשות הרב, אני רגיל. כשתלמידים שמים לק לפני שבת, שמים לק שקוף כזה, מר, איך שהוא מכניס, ישר מר. זה, השתבח חמורה, זה העצה, מה לעשות, מה אתה עושה? צריך עצה עד שאדם כל השבוע הוא רגיל ככה. עכשיו, מה יעשה בשבת? יש לק מר כזה. אמר לי פעם מישהו שזה לא עזר לו. מרוב שהוא יש לו את ה... עם הלק כזה הוא אכל את הציפורניים. והוא רחום יחפר ארון. אבותיי, שבת, על מה אני סומך? עדי היקר, עדי. עדי, אתה תגיד לי עכשיו. על מה אני סומך, עדי? לכאורה עדי יחשוב ויגיד לי הרב, אבל תשמע, יש פה בעיה. איזה בעיה? אם הבן אדם ימות, הרב, אתה יודע מה אתה עושה למשפחה? אתה מבטיח להם הבטחות, אתה אומר להם יחיה ולא ימות. אתה יודע איזה דבר זה עם חס ושלום? מה אתה עושה למשפחה? עדי, אני עונה לך תשובה. אני כבר שואל ועונה. לא היה מעולם צדיק שחתמו איתי חוזה והבן אדם מת. אתה יודע איזה דבר זה? אני לא בבא סאלי ואני לא בן איש חי, אבל אני טיפה סרוחה שקצת למד תורה. וכתוב בנביא יחזקאל, תבינו על מה אני סומך עכשיו. עכשיו אני אגלה לכם ואתם יכולים לעשות את זה לכל אדם. שמעתם על מישהו שצריך זקוק לישוע והוא נמצא באיזה צרה, לא עלינו, לא עליכם? תגיד לו בוא צדיק בוא. לא צריך את הרב מנחם, לא צריך את הרב פלוני, אלמוני. תגיד לו בוא תכתוב, אם תעשה לי טלפון עד רבה עוד יותר טוב, יש כל מיני פינות, כל מיני דברים, תוספות של וכו' וכו'. אבל זה לא קורה, אתה יכול לעשות את זה, כל אחד יכול לעשות את זה. כתוב על מה אני סומך, כתוב בנביא יחזקאל, פרק י"ח, פסוק כ"א. פרק חי בנביא יחזקאל, חי, תזכרו מי זה לכם, פתחו תנ"ך, נביא יחזקאל, פרק חי. לא אחפוץ, שימו למה אומר הנביא, זה בורא עולם על פי הנביא. זה הפה של בורא עולם. לא אחפוץ במות הרשע. שימו למה אומר בורא עולם, אני לא חפץ שאדם רשע ימות. אהבתי אתכם, אמר אדוני. אהבתי אתכם, בית ישראל, אני אוהב אתכם. הנביא ירמיה כולו תוכחות. כמה בורא עולם בוכה שנחזור בתשובה, כמה אבא אוהב אותנו, אין לנו הבנה בכלל. רק יצרה מסמל לאדם את העיניים, השם כבר לא אוהב אותי, נפל בכל מיני עבירות, אז נראה לו שהשם לא אוהב אותו. אבל הוא לא יודע שזה תרגיל של השטן, יגר אדוני בך השטן וידום אמן. לא יודע איך אבא מחבק אותו, איך אבא מקבל אותו כמו תינוק שנולד דמה. כך כתוב בזוהר הקדוש, כמו תינוק שנולד דמה. ככה כל בחורה, כל גבר, שחוזרים בתשובה, כמו תינוק שנולד. אה, שם קריסטלר שלו. שאול השם. בקיצור רבותיי, התגדל והתגדש אל הרבה, לא אחפוץ במות הרשע. כך כתוב בנביא. אז אבא, למה אנשים חולים? עדי, למה אנשים חולים? אבא, אתה לא חופץ במות הרשע. אז למה אנשים חולים? למה על סף מוות? למה טיפולים רץ מלא? אם אתה לא חופץ במות הרשע, אז נו מה? אז מה כתוב בהמשך? לא אחפוץ במות הרשע. כי משובו מדרכו הרע. שימו לב מה אומר, הקדוש ברוך הוא רוצה משובו מדרכו הרע. חיו יחיה, לא ימות. איזה הבטחה, איזה צמרמורת שלמדתי את זה, התחלתי לבכות. חיו יחיה, לא ימות עדי. כל פשע אשר עשה לא יזכו לו, לא בעלמדן ולא בעלמדי עתה. לא אחפוץ במות הרשע כי משובו מדרכו הרעה. אז אדם שוחר הוא נקרא רשע,
כי אם באו עליו דבר המעשים, אין רשעים בישראל כמובן. בנשמה שלהם אין רשעים. אלוקיי, נשמה שנתת בי תאורה. אתה בראת, אתה יצרת, אתה נפחת בי. אין רשעים בישראל. אבל הגופים, המעשים שעושים, זה נקרא מעשה רשע. אז זה שהוא שוכב בבית חולים על סף מוות, על ערס דווי, זה אומר שהוא רשע. כי הוא הביא על עצמו כל מיני, הוא נכשל בנידה, וזה רלבטלה, חילול השבת, כל מיני דברים לא טובים. ואמרנו, הוא אכל מהזכויות, לכאורה תקשה על הידים ותגיד לי כמה מחלל השבת בחוץ, כמה בועל הנידות, כמה זה רלבטלה. חכה, סתם הנשמה. בורא העולם יש לו זמן לכל אחד. כי כשהבום מגיע, זה לא פשוט. על זה נאמר, ותשחק ליום אחרון. שהסוף טוב, הכל טוב. שהסוף הוא רב אמר, גם אם היו מיליונים וגם אם אדם נהנה כל החיים שלו, זה הכל רב אמר. אז בורא עולם, יש לו זמן. אולי יבוא, ישמע את הדרשה. היום יגיע בערב, הרב מנחם. ישמע אותו קצת דבר. אולי ייתן לב, יתחיל לחשוב, מה אני עושה, איך עושה. וואלה, יש בדברים שלו משהו. בוא נבדוק, בוא נחקור, בוא נלמד. ויתחיל לעשות, יתבטל מעליו הדינים הקשים. כל המוות וכל החולאים הרעים. אז מה עושים, עדי? זה ששוכב במיטה מחובר למכשירים, הוא כבר לא יכול לשמור שבת, הוא לא יכול להניח תפילין. אז אני מחתים את המשפחה, כי יש להם דין הערבות, אנחנו ערבים זה לזה, מחתים את המשפחה על שבת, על טהרת המשפחה, את הרבנית, שימי כיסוי ראש, שימי חצאיות, קשה לי, לא קשה לי, לא מעניין, אז אני לא פה, אין שום בעיה. אל תגידו לי למה, אני חייב להיות גרנטי 100. אני מחתים אותם על מצוות שזה 100 בן אדם קם. הרבה מתלוננים, הרב, לאט לאט, הרב קשה לנו. אז מה אתם רוצים ממני? לך לרב הזה, לך לרב הזה, עזוב אותי בשקט. בשביל מה הבאת אותי? לך תקבל ברכה מרבי זה, מרבי זה, מרבי זה. ואני אומר לך כבר מראש שזה לא יעזור. כי מי שבועל את אשתו בנידה ומחלל שבת, הברכה שהוא יקבל אצל הצדיק הוא אפילו שהוא צדיק גדול, זה רק יאריך לו אפיים. קח עוד חודש, קח עוד חודשיים, צא מהצרה הזאת. אבל מחכה לא צרה, בצדיקה. בסייעת את ישמע למי שהבין את מה שאמרתי. מחכה לא צרה יותר גדולה מזאת. אז כך, קדוש ברוך הוא נותן לו, כך, לכיף, הכל טוב. סברכה. אז הוא משלה את עצמו, ממשיך עם אשתו נידה, היא לא תובלת. על מה באה הצרה? למה אסון? למה הוא לא נותן לב להשתנות? אבל הייתי אצל הרב והוא עזר לי, הוא בירך אותי והוא דפק לי על הכתף. הרב הוא אמר לי, אתה צדיק, אתה צדיק. אל תאמין לזה נשמה. הצדיקים רואים את כולם צדיקים. אבל אתה לא צדיק, אתה ככה וככה, אתה מחרבת. איזה צדיק אתה. צדיק בועלת אשתו בנידה צדיק. מה זה נידה? שהיא לא תובלת, זה הכוון הנידה. אין לה דם. היא נקייה ורבנית יפה והכל טוב. אבל היא נידה, זה קשה מאוד, רחמנא ליצלן. כן, אח שלנו יקר. שתי כאפות אח שלי היקר, מה זה מדרבנים את האישה? שתי כאפות קונפי ואיתה למקווה נשמה. לא, סתם אח שלי, צריך מים אחרונים, רגע צדי. רוצה לענות לו? או שאתה רוצה לשאול שאלה? איך מדרבנים את הרבנים? תקשיב טוב, נשמה טובה. יש לי שיעור בבת ים, רק על נידה. תן לה לראות אותו, אישית תן לה משהו, תפנק אותה באיזה שרשרת, במשהו, במה שהיא רוצה. מפונקת, תגיד לה דבר אחד אני רוצה ממך. נראה את השיעור של הרב מנחם. יושב טוב אח שלי יקר. של הנידה. אז אין סיכוי שהיא לא תובלת, אח שלי. אז אני צריך לדבר איתה, נשמה. זהו. אח שלי יקר, חובה נשמה. וכל החיים שלך אתה תברך אותנו. כל החיים שלך יהיה לך נחת ושמחה, טהרת המשפחה כפשוטו. זה מתאר את כל הבית. כבוד הרב, הייתי לפני 4-5 טלפון. גם במקום לא מקום, גם ינדני ברכה, השתבח הרבה יצא לאור דיקטק. כן. ואמרתי גם... לא, לא, הכל טוב, אח שלי, אתה לא בתחנה, אל תדאג. המצלמות האלה טובות, אל תדאג. כמה פעמים אני אומר, אתה מדבר על המידה וזה, אתה יודע איך אמרת, אתה 100 דולר, אתה יודע מה אני רוצה, ותן נפלו לי 900, מה אני אעשה? לפחות שיהיה את 100. אשריך. ורק בגלל זה אני אומר, לפחות איך אני מצליח, אני אדבר איתך רבנו. אתה תעשה מחר טלפון, תהיה איתה בזמן טוב, שהיא שמחה ככה מאושרת, שהיא אוכלת הגלידה. תאמין, שים אותי על רמקול, אני אסביר לה א' ב' ג' ד' ועד רבה גם השיעור הזה מוקלט, הכל בפנים. עד רבה, היא תראה את זה, ייכנס לה ללב. בסייעת הנשמע, גם מההתחלה דיברנו על טהרת המשפחה, הסברנו קצת את היסוד הזה. ויש לי גם שיעור בבת ים שכולו על רק טהרת המשפחה. דיברתי שעתיים רק טהרת המשפחה. מי שרואה את השיעור הזה, אין מצב בעולם שאשתו לא תובלת. אם היא לא תובלת, ידבילו אותו. שתדע, אין מצב בעולם. בסייעתא דשמיא.
לכן אמרנו רבותיי, כן אח שלי יקר. כן, מה קורה לגבר שהוא לא נשוי? יש לו עבירה, כן. עבירה. עבירה, שלי, זה לא חברה. חברה זה טוב, זה דבר של חיבור. אם נדע אין חיבור אחי, אז זה עבירה. כן, אח שלי, יש לו עבירה. בוא נקרא לזה שידוך. מה הוא עושה? מה יעשה, אמת? חזק וברוך. רבי אברהם? רבי אברהם שלו. סייע זה נשמע. יש לו עבירה, וסייע זה נשמע, יא. מה יעשה, אדם שחי עם מישהי? ויש לו מישהי, כן, והוא רחום, טוב שיש לו מישהי, קודם כל, ברוך השם שזה מישהי ולא מישהו. ברוך השם שזה מישהי, לא יודע שזה תופעה מפחידה, לא יודע מה. והיום יש גם איזה גאווה, אנשים יוצאים עם זה גם, לא, כן, לא, מסתירים את הדברים. עשית אחלה יצא קטלנית. דרך אגב, אני אגלה לכם משהו. רבי נחמן לא היה כמוהו דן לכף זכות. תקשיבו טוב. הוא אומר את כל העולם דנים לכף זכות. חס ושלום, אדם שנופל במשקף זכור ורגיל בזה וחי את החיים האלו, לא דנים אותו לכף זכות. הוא אומר את האדם הזה לא דנים לכף זכות. רבי נחמן, שבכל יהודי רואה נקודה טובה. ככה אמר לי חסיד אמיתי. חסיד אמיתי, קדוש ברסלב, לא ראיתי את זה כתוב, אבל כך אמר את זה בשם הרב. הצדיק? זה לא מה? לא יודע, יכול להיות. יכול להיות צדיק? לא ראיתי שם, דרך אגב לא ראיתי, אבל הוא נאמן עליי. שתבינו כמה זה חמור, ארמן היצבים, נפטר מן העולם אלו חלק לעולם הבא. חס ושלום, משכם זכור, אלו חלק לעולם הבא, זה אחרי תיקרא את הנפש ההיא מהמאה. רחמנא ליצלן, והשם יש לה רפואה שלמה לכל חולם וישראל אמן. נשמות טובות, טובות, אדם חושב, אבל הרב, הוא נולד ככה. אף אחד לא נולד הומו. אף אחד לא נולד הומו, רבותיי, צריך להודיע את זה בקבל עם ועדה. זה תאווה, נשמע, יש תאוות, כמו שיש לאדם תאווה נשים, תאווה לגאווה, תאווה כבוד, כסף, ממון. פשוט הוא נשמע, הוא הולך שם, הוא קלוי לתאווה הזאת ונופל בעבירה הזאת. אבל לא צריך להיות כזה. אף אחד לא נולד כזה, רבותיי. יש הרבה יצר הרע בכל מיני דברים, אבל תקום, תתעודד ותתחזק. לסבית מותר דרך אגב? מה אתה אומר? צדיק, זה אסור פחות מגעיל. כן, כן, לא. לא, לא, בסדר, שלי, הכל טוב. עכשיו לא מצלמים, לא רואים מי אמר, אל תדאג. אין כלום, שום דבר. בסייעת הנשמע, רבותיי, כתוב, לא, לא, התקשר לאיזה בחור מהפרדות. בחור, אתם מכירים אותו. לא משנה שם, אומר לי הרב, מה העניינים? כפרה עליך, הרב, אני אוהב אותך. כל היום אני רואה שיעורים, מקליטים לי שיעורים, אני כל היום בהפרדה יושב רואה את השיעורים שלך. אומר לי הרב, הוא שפוט למעלה מ-12 שנים. הוא בהפרדה. לפעמים ענישה, לפעמים זה, וכו' וכו', הרבנית לא מגיעה הרבה זמן. אומר לי, אני רוצה שאיזה חברה שלה תפנק אותה. מחילה בגבותכם, 1,000 מחילות, כן? כך הוא שאל, אני אומר לכם, אתם ילדים גדולים. היא רוצה, היא שאלה, מה הרב, זה מותר? אם תגיד לי שכן, אני אסכים. מסכנים, מסכנים איזה חיים. עשיר מיליארדר. אין לו כלום, מסכן. תוכל לתת הכל לצאת בחוץ. והוא חום יחפר אבון, כן. בסייעתא דשמיא, אומר לי מה הרב אומר? אמרתי לו, אחי יקר, אסור בתכלית האיסור. למה? כתוב, לא תעשו כמעשה ארץ מצרים. יימח שמם הגויים, הם רגילים בדבר הזה. אז איסור מן התורה זה א', ב', מצד הוצאת זרע לבטלה ששייך גם באישה. כן, גם באישה, לא כמו גבר, אני מסכים, אבל גם אצל האישה, שיש לה געגועים והיא משתוקקת וכו' וכו' ומגיעה לאן שמגיעה וכו', יש שם גם עיבוד של ביציות וזרע וכו', והיא בורה משחיתים ומזיקים ברבינן. ולכן היא צריכה לקרוא קריאת שמע של המיטה ויהיה לה תיקון לדבר הזה. אצל גבר זה יותר קשה מאוד, אלא אם כן יכשיל הגבר. רבותיי, אנחנו עוסקים בחודש וחצי האחרון, אנחנו עוסקים בתיקונים. בתיקון אבון עידה, זרע בטלה, גויה, אשת איש. כל התיקונים, הכל, בחודש וחצי האחרונים, אנחנו בשובבים, מי שלא יודע, זה זמן של תיקונים לתיקון גם הברית. כל מי שיש לו איזה עניין, בסוף אני נותן את הטלפונים. מי שיוצא יעשה לי טלפון, הרב, אני רוצה לעשות תיקון של גויה, רוצה לעשות תיקון של נידה, של גויה, הייתי מישהי בבית מלון, בסוף התברר שיש את איש. בקיצור, הרב צריך לעשות תיקונים, למה הדברים האלה עוצרים לאדם את המזל, אדם יפה, נראה טוב, נראה הכל, הכל דבש, מסודר, מצליח, במרכאות, הזוגיות לא מצליחה לו, נפגש עם מישהי נופל, נפגש עם מישהי נופל, נפגש עם מישהי נופל, בסייעתא דשמיא אותו דבר גם הרבנית, גם נראה טוב, הכל טוב, מתגשר בחורה, אומרת לי, הרב, הכל, לא חסר לי כלום בעולם, לא חסר בעולמו כלום. אבל לא יודעת, אני מכירה מישהו לא מסתדר, מכירה מישהו לא מסתדר. דובר אותה קצת, בסוף התברר שהייתה צעירה, היא בת 38-40, שהייתה צעירה היא נפלה עם גוי. היא לא ידעה שהוא גוי, זה היה יוסף הזה, אמר לה שקוראים לו יוסי, היה עובד איתה, מדבר עברית טוב והכל וכו'.
בקיצור, התברר שהוא גוי. אמרתי לה, זה המעצור שלך. עשינו את התיקון, נפתחו לה השערים. אבותיי, כל מה שלא מסתדר לאדם. כל הדברים שנתקיים לאדם בזוגיות, בזרע של קיימה, בפרנסה, ברפואה וכו' וכו'. כל הדברים האלה צריך לעשות בדק בית עם עצמנו, איפה היינו, איפה הלכנו, מה פגמנו וקלקלנו, וצריך לעשות תשובה ולעשות תיקון. אם לא, הנערות של שבעה נערי מלכות, כמו שאומר הזוהר הקדוש, חסד, גבורה, תפארת, נצח, עוד יסוד, מלכות. העשר ספירות, כתר, חוכמה, בינה, חסד, גבורה, תפארת, נצח, עוד יסוד, מלכות. שבעה נערי מלכות, הם לא משפיעים. זה חסר לנשמה מאוד מאוד. וכשאדם עושה את התיקון, הוא פותח את כל המסתומים. כל החסימות נפתחות, מפיל את כל החומות. וזה, יוצא התיקון הזה, יוצא מהבן איש חי, בעל הבן איש חי, הרבן יוסף חיים, יש לו ספר שנקרא לשון, חכמים. ספר מאוד חשוב. בסייעתא דשמיא. חוץ מתיקון השובבים שאדם עושה ככה שני חמישי, עושה תענית ועלות השחר לצאת כוכבים? לא, יש תיקון. בבן איש חי, אתה פותח, ספר לשון חכמים, תיקון לגויה, נידה, אשת איש, זונה, מנשק ערווה, ראה במקום שאסור לראות, חילל שבת, לא חיבד את ההורים, כן? כל זה. הכל, יש תיקון לכל דבר. וזה פדיון של כסף גם, כי הוא אמור להתענות. סתם דוגמה, אני אומר לכם, אדם שנפל עם גויה, היה צריך להתענות 216 תעניות. שבגלל שאי אפשר לך אדם יתענה 216 תעניות שלא ימות, הוא מתענה תענית אחת, כמו עם הכיפורים, יש לו יתרה רבה, יתרה זוטה, קורא סדר של לימוד באותו יום, ומפריש כנגד ה-216 יום שהוא צריך להתענות, כנגד כל יום ויום, אוכל של העני של אותו יום. כמה? זה 18 שקלים. אז תעשה 216 כפול 18, 3,888 לצדקה. וזה הפדיון, הוא פודה את כל התעניות שהוא צריך להתענות. או נידה, זה 82 יום. הוא היה צריך להתענות. אז יום אחד כמו מכיפורים, 82 כפול 18. עוזר על התלה, 84. או אשת איש, 325 תעניות. שכנגד כל אחד צריך לבדות 18. אז תעשה ככה, זה לא חייב לתת את זה בפעם אחת. אפשר לחלק את זה. והעיקר זה לתת את זה בישיבות. מי שלא יודע איך עושים, מי שרוצה לעשות את התיקון, רבותיי, לא מזמן עשה מישהו את התיקון, מתקשר אליי, אומר לי, הרב, חלמתי, עשה את התיקון, יפתחו שערים. משהו מדהים, היה חסימה באישה, זכה לאישה, בפרנסה, זכה לפרנסה. משהו מדהים, אומר לי הרב, אני חולם שאני מטטה את הבית, כל הבית מלא ציפורניים. ואני מוציא את הציפורניים בחוץ. אמרתי לו, אשריך, כל הבית שלך היה סדרה אחת. עשית את התיקון? יאללה, ברה. ברה, סדרה אחת בחוץ. תיקנת, התענית, עשית הדרה רבה, התרזות. כל הסודות בעולמות העליונים, כל התיקונים שצריך לעשות, רבי שמעון בר יוחאי גילה את זה. הבן איש חי ליקט את הכל למקום אחד, עם פדיון של צדקה, עם תענית ועם סדר לימוד, הכל נתקן. פעם אחת לגויה, אפילו היה עם 100 גויות, פעם אחת לנידה, אפילו אם היה 100 פעמים נידה, פעם אחת לזרע ותלה, אפילו פגע 100 פעמים, אבל לכל עבירה ועבירה צריך תיקון, אפילו שנחשב באותה עבירה הרבה פעמים. כן. כן, זה אותו יהודי שהגיע אליך. אני לא הייתי נמצא בירושלים, והוא הגיע, הפתיע ככה בסייעתא דשמיא, וקישרתי אותו, הנה רבי אברהם ישב איתו בכולל, בבית מדרש, עשה איתו את כל סדר הלימוד, את כל סדר התיקון. עכשיו, מי שקשה עליו הקריאה, וקשה לו לקרוא כל כך הרבה, מדביקים לו אברך, שהוא עוזר לו בקריאה, מה חסר לו? התהילים, ספר תהילים, חסר לו בהדררה, בהדרזות, בזוהר. הוא ערב לו, נותן לו כמה שקלים לאברך, והוא קורא את זה איתו. אז הוא עושה את התענית עד איפה שידו מגעת. ולוקחים גם אוף, מעבירים מעל הראש, חליפתך תמורתך כפרתך, יבוא אדם ויחפר על אדם. רבותיי, סדר התיקון הזה הוא אדיר שאין כדוגמתו. כל מי שיש לו חסימה, יעשה בדק בית. גם מי שאין לו חסימה, כי החסימה עומדת לבוא, זה רק שאלה של זמן, כי מי שפגע וגלגל, ודאי שיהיה לזה מציאות בעולמות העליונים, וצריך לתקן. ואם מישהו פה ישאל, לא מספיק תשובה רב? לא מספיק התשובה? לא מספיק התשובה. צריך לעשות. אבל רבית, אדם שיבה ברבית, קודם כל להפסיק. קודם כל, מה אח שלי? הלווה הצער, עשה תשובה בסייעת הנשמיה. בטח, בטח. צריך לעשות צורכי רבים, אחי יקר. צורכי רבים. מה זה צורכי רבים? לעשות ספסלים, לחלק ספרים, ספרי לימוד, בכותל, בבנקים, בקופות חולים, בכל מיני מקומות. לפזר ספרים. שאלו שרזלתי אותם, אלה שלקחתי מהם, הנה אני מחזיר את הרבית. אם אני יודע למי אני צריך להחזיר. כי אם זה היה בעבירה, צריך להחזיר למי ש... מסכים, נכון? לקחתי 100 מיליון, עכשיו לך תחזיר אותם, אני יושב גם על מיליון. והוא אחר מחפר אבון. הגמרא אומרת, גמרא במסכת בבא מציע בדף עין א', הגמרא אומרת, כל המלווה ברבית נכסיו מתמוטטים. כך אומרת הגמרא. נכסיו, ברוך השם, השם ישמעו אותך, אמת. נכסיו מתמוטטים. אז אומרת הגמרא, מה הקשיא? תראה את הגמרא, איזה...
קודש קודשים. הגמרא שואלת, מה צדיקים נכסיהם לא מתמוטטים? רק מלווה בריבית, אלא אומרת הגמרא, זה מתמוטט ועולה, זה מתמוטט ולא עולה. זה רחמנא ליצלן. אז יעשה תשובה וכולי, ובוודאי ש... עכשיו מי שמתעסק בזה צריך לשבת לפני תלמיד חכם, כמו שצריך, את כל ההלכות, בלי לזלזל בהלכה אחת, בדין אחד בשולחן ערוך, ובסייעתא דשמיא, יראה ניסים. רבותיי, אני רוצה לשתף אתכם במשהו קטן. אז זה ככה העניין הזה של תיקונים במאמר מוסגר למי ש וכולי. עושים. כן. אמת, אחי יקר. אמת, הרבה איסורים. השם יצילנו, רבנו, תדבר איתי. אני נותן טלפונים, על הכל דברו איתי. מה שאתם רוצים, אנשים מתקשרים אליי מכל הארץ, עושים את התיקונים. הכל, אין בעיה. מזומן בזמן, אח שלי. אין בעיה. תעשה זה מה שצריך, סדר לימוד, זה, זה, תוכל להתענות. אפילו תענית. יהיה תענית שם, וזה בסייע נשמע. לא יכול להתענות. כמה את שלך, אתה נראה לי ברור חזק. חזק, חוזר הביתה. השם ישמור עליך. תראו מה זה, תראו כמה הקדוש ברוך הוא לא ימנע טוב לאורחים מתאמים. אפילו אם אדם לא יכול להתענות, אבל לא יכול, לא שקשה לי בס, עצמא, כואב הראש, סחרחורות. זה טוב שכואב הראש וסחרחורות, זה טוב. למה? שהיית בעבירה, אתה עשית אותה יפה מאוד, עשית אותה. ידעת לדאור יפה מאוד בעבירה, לרוץ על העבירה. מגיע עכשיו למצווה, לתשובה, נהיה חריף. עכשיו חצאית, עקבים, והוא רחום מכפר עוון. לא תהיה ג'דה, תהיה גברי לעשות. לא יכול, באמת לא יכול, נגיד, מצד בריאות וכולי. יש אברך שיתענה בשבילך. אתה תשלם על זה כסף, רבנו. מסכן, יש לו אישה בבית, אוכל מיד לפה. אדם ישלם כמה שקלים לאברך, אתה תעשה סדר לימוד, אם זה ספר תהילים באותו יום אתה תקרא, אם קשה לך לקרוא את כל הזוהר הקדוש, אז הוא יקרא. בקיצור, מחלקים עושים, מוצאים את התשובה, בעולם לא ימנע טוב, לא הולכים בתמים. קשה אליי מישהי מראשון לציון, אמר לי, הרב, אין לי כסף, אני רוצה לעשות את זה, נשאלתי עם גוי פעם, ונכשלתי בעבירה של זרע ובטלה, עשיתי הרבה שטויות, אני רוצה לעשות תשובה, בוכה בטלפון, הרב, אין לי כסף. אמרתי לה, נמצא לך מישהו. מצא, התקשרתי לפלוני, והוא אני אחד שם עליה, אני יודע אחד עזרה ובטלה, יש לי מולה את התיקון. תראו, בואו למשלים את הדברים. זה לא יאומן. רק הבא להתאר מסיין אותו. אח שלי, למי שחי עם חברה, מה עושים איתו? אם זה קשר רציני, רק רציני, לבנות בית אמיתי. 3-4 חודשים מתחתנים, נותנים להם את הקו הזה, את הקו אל מעריך הזה, היא תטבול, אבל בי שהיא לא נשואה. אבל אם זה מישהי שחיים ככה, אחרי פעם, אחרי כזה וזה, אין לנו עסק. עסק עם מי שבאמת רוצה לחזור בתשובה. הזוג שמתקשרים, אומר הרב, שומרים שבת, רבנים, משתדל לבצניות, חיים ביחד. אין מצב שלא נהיה ביחד, הרב. מה לעשות? אני אומר לו, שיתי לך לטבול. באמת, יא רבא, מה אני אעשה? מה אני אלך לטבול? ומה, אתה יודע, מה, בלנית שם, תגיד לי, את נשואה? אמרתי לה, בטח, תשימי איזה כיסור או שם, משהו. תגיד לה, נשואה, כזה, אני ממש ככה, בסייעתא דשמיא, אל תעני לה. בסייעתא דשמיא, תתחיל, תטבלי, והכל טוב. אין ברירה, תציל מצב, אח שלי. עוון הנידה הוא קטלני ביותר. אז מוטב שהיא תטבול מאשר שחס ושלום. כי אם הילד ייקלט בנידה, זה יהיה קשה מאוד, אחי היקר. אז לכן גם ינצלו מזרע ובטלה. כי זרע ייגמר ברחם, כי תובלת. ואם היא תיפקד, מהר גם ככה מתחתנו על הדרך והכל נגמר. אבל אם אדם חי עם האי והאי והאי רוצה להטביל את האי, רוצה להטביל את האי, זה יטביעו אותו בגיני גיינם. זה לא יעזור לו שום דבר, כן? מי שרוצה עבירות. מי שרוצה להביא ילדים, לחיות, להביא בית, לככה ילדים קטנים מפקלחים כאלו בתלמוד תורה. תורה ציבה לנו משה מורשה קהילת עקוב. ככה הוא עקוב. לאכול אותם. אין דברים כאלה, את הילדים, קרוב את המשניות, התהילים, תשמע ישראל. אין דברים כאלה. שמזכה את כולנו בכל שנה ושנה לבנים כאלה, אמן. צדיקים, קדושים, בריאים ושלמים. אמן ואמן. לא איזה ילד שיחזיק לי את העסק. יש דבר רבו, ילד שיעזר לך דרוח לבורא עולם. סייעתא דשמיא. רבותיי, אני רוצה לספר לכם את המוות שלי. בסייעתא דשמיא, את המוות, הייתי מת. אבא שלי קרא לחולצה, הייתי מת. מת, מת. שמשמור עליכם. שלא תדעו לעולם, הייתי מאבטח יהלומן. היה לי הרבה בלגנים בארץ וכולי, עזבתי את המדינה, עשיתי פספורט מזויף, טסתי לחוץ לארץ. סייעתא דשמיא, התגדל והתקדש מרבה. הייתי מאבטח יהלומן בחוץ לארץ, בינינו אני קורא לזה מאבטח יהלומן, לא הייתי מאבטח יהלומן, אבל לא משנה, היינו נמצאים בכל מיני עסקאות, צ'צ'נים, אלבנים, יוגוסלבים, כל מיני וכולי בחוץ לארץ. היינו חיים חיים, דברים כאלה. הייתי כל המשכפצים, כלים, משתיקים, תמיד. אין דברים כאלה, השם יודע, אני דובר אמת, לא ידעתי אם אני אשאר חי מחר. חיים את היום, רק את היום. נפגשים עם צ'צ'נים, קלאצ'ים, בתוך כל מיני קזינואים, אם זה מתפוצץ בקזינו, אתם מבינים מה קורה? צ'צ'נים עומדים קלאצ'ים, ואנחנו עומדים כלים. אם יורים אחד בשני, במרחק של אפס, מי נשאר שם?
ככה השם יודע יתגדל ויתקדש שם הרבה, והיינו מנהלים איתם מסע ומתן, הם היו סוחטים את הגרוזינים בבלגיה, בפליקנסטרט. פליקנסטרט זה הסטריט בבלגיה, מי שהיה בבלגיה באנטוורפן יודע מה שאני מדבר שם, בסייעתא דשמיא יש פליקנסטרט, איזה 200 מטר, חנויות של זהב ויהלומים, עושים שם עסקאות ודברים כאלה. שם אתה לוקח איזה אודי קטן, אתה הולך, זה נגמר השיר שלי. אודי כזה קטן, אתה שם עליו את היד, אסור, גזל, הגוי חמור מכל העבירות, זה חמור, גזל, ודאי ודאי. אבל סתם בחיים ההם וכולי, תיק קטן, 700-800 אלף דולר, ככה בקטנה, בקטנה. אם זה משהו של עסקה, זה 3-4 מיליון דולר. בקטנה ככה. אז ככה כל הזמן זה סביב העסקאות וכולי. אז נמשכים לשם האלבנים, הצ'יצ'נים, הגוסלבים, כולם רוצים איזה אודי קטן. יאללה, איזה אודי קטן, ולהתראות, זה לפנסיה. אבל מה קורה? המשטרה מאוד חזקה שם, מאוד מאוד מאוד. You have a passport, הוא שם לי כלי בראש. הוא שואל אותי, אנחנו בעיכוב, אנחנו קצת חשודים פה ושם, הוא שם לי כלי בראש, הוא אומר לי, תביא פספורט. עם כלי ביד, הוא מכוון אותו על הראש, הוא אומר לי, תביא לי פספורט. למה היו מקרים שוטר ביקש פספורט, בן אדם מוציא ברטה, דופק לו כדור בראש מאפס. ככה זה החיים שם באירופה, בחוץ לארץ. בסייעתא דשמיא למי שיודע איך החיים שם. חיפוש עם כלי בראש, אתה שם את הידיים על הבשבורד, ככה הרבה פעמים. מוציאים אותנו לאט לאט לרצפה, שובים על הרצפה, שמים את הידיים ככה על הגב, שמים מזיקים. זה חיפוש, רק הוא שובר את האזיקים, הכל טוב. סייעתא דשמיא, מחילה, you excuse me. סייעתא דשמיא, תאמין, אתה לא מבקש סליחה, זה היה טעות. וסייעתא דשמיא, אבל ככה זה החיים ג'ונגל, והוא רחום מכפר עוון. מה קרה? הצ'יצ'נים סוחטים את היהודים, הגרוזינים שם משלמים חבילות, ארגזים של כספים. אדם יושב על 8-9 מיליון דולר, לתת חצי מיליון דולר זה כדאי. חצי מיליון דולר יעזבו אותו בשקט, אבל הוא חי בנדמה לי, לא יעזבו אותו. זה הפרה נותנת, חולבת, יש חלב, אפשר להמשיך עליה. וככה הם סוחטים עד שהם הגיעו, הגיעו מים עד נפש. כל המשפחות של הגרוזינים העשירות שם שמו 100,000 דולר. זה שם 100,000 דולר, זה 100,000 דולר, זה 100,000 דולר, זה 100,000 דולר. סכום גדול מאוד. נכנסתי לאיזה בית, אני רואה הכל שם בסייעתא דשמיא, חשבתי נכנסתי לבנק ישראל, איזה סניף בבנק ישראל, הכל היה מלא חבילות חבילות, בעיניים שלי השתבח הבורא, ראיתי, הכל הכל, השתבח הבורא, היה שם הרבה מאוד כסף, כל משפחה שמה, וכל הכסף הזה לא עושה המלאכה, מי שיפרק את הצ'יצ'נים, זה, והוא רחום מכפר עוון. אז אני בגדול, אני קורא לזה, הייתי מאבטח יהלומן, לא הייתי מאבטח יהלומן, ולא, הייתי והוא רחום מכפר עוון. שאלתי רב, זה היה חשוב לי מאוד, אם אני לוחץ ואני מפזר מוח של איזה צ'יצ'ני, זה עבירה ומצווה. הרב אמר לי, זה מצווה. אמרתי, זה מצווה? אמר, כן. אמרתי, בסדר, מקווה שלא יפול ליד שלי, ומקווה, כולם גולני, אבל לא כולם יורים לאנשים בראש. יש שם בשמירה, יש בקדימה, יש בפרונט, יש מאחורה. אמרתי, בסדר, רק לדעת לאיפה אני הולך. אם זה מצווה להציל יהודים, אני שם, אני רוצה להציל יהודים. בסייעתא דשמיא יתגדל ויתקדש שם הרבה, כל אחד קיבל, חתכו מהעוגה, כל אחד קיבל את הפלח שלו, בסייעתא דשמיא, נחתתי עם 100 דולר, שתבינו, כשברחתי מהארץ, ירדתי בחוץ לארץ עם 100 דולר, גם לא היה לי הרבה אופציות, את האמת אני אגיד לכם, ובאתי, ראיתי שולחן ענק, נאמנה, בחורים שאתם מכירים, שמות שאתם מכירים וכולי, רובם גם לא בחיים, הרבה במאסרי עולם יצאו בשקיות ניילון מהבית סוהר, והוא רחום מכפר עוון, כן, לא פשוט בכלל. ראיתי שם הכלים, קלאצ'ים, משתיקים, מטענים, טופים, הכל היה. הכל, הכל. זה לא סיפורים, רבותיי, הכל בפנים, כן? בסייעתא דשמיא. גדל והתקדש שם הרבה. וקיצור, נפגשים איתם, מנהלים איתם מסע ומתן עם הראשים שלהם. כל מיני רוסים, ויש כל מיני ישראלים גם רוסים, שהם בתמונה וכו'. כולם מנסים לעצור את המלחמה הזאת, שלא יהיה אסון וכו'. בינתיים הם ירדו מהגרוזינים, הם לא סוחטים אותם, הם עומדים מולנו. והיינו נפגשים איתם בכל מיני מקומות. נדיר שפתחתי את זה בהרצאות, שתדעו, בסייעתא דשמיא. אני גומר את זה והייתי מאבטח יהלומן ונגמר. אבל לא יודע, באתם לי טוב, בסייעתא דשמיא. בקיצור, התגדל והתקדש שברבה. ככה היינו נפגשים איתם, נאמנה. שיזכה לראות אור בעיניים, לא הייתי יודע אם אני אגיע מחר לראות השמש של מחר. אין דברים כאלה, ואין ימח שמם רוצחים, כל אחד מהם צ'יצ'נים. רוצים להגיד משהו קטלני, זה קבורה צ'יצ'נית. הם מורידים את האנשים חיים לבור, מכסים אותם חיים, להרגיש את האכזריות, לא יראה לו בראש, הוא ישאיר אותו חיים מתחת לאדמה. ככה ראיתי מרשימה, שמשרוב אותם זה זרע המלאק. איך שלא יהיה, 6 רציחות. בלגיה, באנטוורפן, 6 רציחות בבלגיה. ירצחו 6 ראשים שלהם, קטלניים, אפס, ברכבות שם, בסייעתא דשמיא. גדל והתקדש שם הרבה, אני טסתי לתאילנד, מרוקו, גרמניה, אני בינתיים בכל מיני מקומות שלא יפלילו עליי סתם.
זה לא אני, אני אין לי יד בזה, בסייעתא דשמיא. אמנם הייתי איפה שהייתי, אבל לא קשור אליי בסייעתא דשמיא. גדל והתקדש ברבה. אז בינתיים אני בתאילנד, בינתיים אני במרוקו, כל פעם דופקים גיחה, אני מגיע לבלגיה, פתאום יש איזה פיצוץ, בסייעתא דשמיא. לא רוצה שיחשדו בי, כי אני מהקבוצה של ישראלים וכולי, אז אני טס בסייעתא דשמיא לשם, לשם. וככה בינתיים גם אני מכיר את העולם, ומגיע בעולם, וכל מיני וכולי. במאמר מוסגר אני אגיד לכם, הייתי צריך לברוח מבלגיה דחוף SOS. אני נכנס לסוכנות, אני אומר לה, תביא לי כרטיס. מה את רוצה? איפה שתגידי? היא אמרה, מסתכל על הגרלון, הנה, אדם טס, לא יודע לאן. איפה שתגידי? כי נכנסתי ואמרתי באמונה שלמה, שאיפה שהיא תיתן לי, שם בורא עולם רוצה אותי. האח שלי, אמת או לא? שם בורא עולם רוצה אותי. רוח אדוני דיבר בי, ומילתו הלשוני. ככה התקיים בה. בסייעתא דשמיא אמרתי, יש לי דיל טוב לתאילנד. אתה רוצה להיות בתאילנד? אמרתי לה, תאילנד, שיהיה תאילנד, תביא טיסה. עליתי על מטוס, טסתי, ברחתי לתאילנד. בסייעתא דשמיא. הגעתי לתאילנד, הייתי בקאווסן. מי שהיה שם בתאילנד, אז היה שם איזה בית מלון ליד הקאווסן. והזכרתי שם איזה חדר, וירדתי לבית חב"ד. נכנסתי, שאלתי איפה הרב של החב"ד, אמרו לי, הנה הוא פה. שלום עליכם, וזהו, הוא סמך, קוראים לי מנחם. כל מי שמנחם זה מנחם מנדל וכולי, יש להם עניין גדול עם זה. בקיצור, איך שלא, נכנסתי אליו למשרד ולבד, אמרתי לו, רבי מנחם, תקשיב טוב, אני מסתערבים בארץ ישראל, ככה אני אומר לו, אני מסתערבים, עשיתי דברים קשים מאוד בארץ, הרבה פיגועים, שזה סיכלתי, וברוך השם, אם יש לך בעיה פה בתאילנד, תגיד לי, אני פה בשלושה שבועות, מה שיש לעשות אני אעשה ואני אטוס, יהיה לך נקי, יש מישהו מפריע לך פה, יש לך בעיות, יש לך צרות, תגיד לי, הכל טוב, מסתכל עליי ככה, כולו עמום, לא יודע איך לאכול אותי, ואיפה באתי עליו. הוא אומר לי, אני לא יודע, אני אחשוב על זה. אמרתי לו, הנה, תרשום איפה אני יושן. זה החדר, אם יש משהו, תשים שם איזה פתק, אני אבוא. אמר לי, בסדר. אוויר אחותי דאג לי לאכול שם, הביאו לאכול, אוף, אורס, כל מיני וכולי, בית חב"ד. אני בא, אני רואה פתק על הדלת. תראו, במאמר מוסגר, אני אספר לכם משהו, איזה טיפ כזה, תבינו מה הייתי חי שם, חבל על הזמן. אני רואה פתק על הדלת, מנחם, אפשר תבוא דחוף. ככה. הגעתי אליו למשרד, יושב ובוכה. אמרתי לו, מה קרה, מנחם? מה מפריע לך? דבר, יש איזה תאילנדי, השתבח הבורא בכל עולמות, אני שמחה אותו בקופסה של טונה. דבר, צדיק, מה צריך? איפה צריך? גוי להציל יהודי מגוי? מצוות עשה מן התורה, מה אתה צריך? הוא בוכה. מה קרה? אומר לי, מת יהודי, נפטר יהודי, באיזה אי בתאילנד, בסייעתא דשמיא נפטר איזה יהודי בתאילנד, והוא חי עם גויה, והוא לא יודע מה לעשות, הוא מפחד, קודם כל יש להם דין שהם שורפים את הגופות, הוא מפחד שלא ישרפו את הגופה שלו, והם רוצים להביא אותה לקבורת ישראל. אמרתי לו, מה הבעיה, איפה הגופה? הוא אומר לי, בשדה תעופה. בקרוסן שם, באזור הזה, נסענו שם במרחק של משהו, לא יודע מה. אמרתי לו, תראה לי את המקום, אני אביא את הגופה. הראו לי את המקום, בתוך שדה תעופה קטן, בתוך שם, בתאילנד, לקחתי שם קטר, חתכתי, שאלתי אותו מה קורה, המצב וכולי, מציאות שם, הבאתי מה שצריך, בקיצור הוצאתי את הגופה. הוצאתי את הגופה, ושומרים את הילדים מבחוץ. סייעתא דשמיא, הקדוש ברוך הוא זיכה אותי, עשיתי להם שם איזה תרגיל 2-6, וסייעתא דשמיא, משהו לעבודתו התברך. והצלחתי לקחת את הגופה, הוצאתי את הגופה, להביא גופה של יהודי לקבורה, מישהו מבין מה זה של אספו אותו, עושים אותו באיזה בקבוק של דבש, באיזה קופסה של דבש, מכירים את הזכוכית האלו? זה ככה הם עושים שם. והיא רושמת את השם שלו למדבקה, והיא שמה את זה על המדף, זה בעלה. תבינו, ככה הם חיים, רחמנא ליצלן. כי אין להם אמונה בתחיית המתים וכולי. או שיש להם, לא יודע מה הם עושים, ימח שמם, השם ישרוף אותם, אמן. גם ככה הוא שורף אותם. בסייעתא דשמיא. בקיצור, הצאתי את הגופה, הבאתי אותה, רבותיי, אני בידיים שלי הורדתי אותה לבור, קברתי אותו. בקבורה, אנחנו רואים בסייעתא דשמיא, לא יודע איזו סיטואציה הייתה שם, שאשתו הגיעה עם הילד. אז אני אומר לו, רבי מנחם, אתה רוצה את הילד? הוא אומר לי, לא, זהו, עד כאן. כי חשבתי שיש עניין להביא את הילד, נגייר אותו וכולי, אבל לא, אין עניין עם ילד גוי. אנשים לא יודעים את זה, יש בחור שחי עם בחורה, גויה. עשה לה יען גיור, שילם כסף, היא גויה, הילדים גויים, ומעיקר הדין שהבת שלו תתגייר, הוא יכול להתחתן איתה. שתבינו מה זה. אדם חי עם בחורה, היא גויה, הביא מן הילדה, אם מתגיירת הוא יכול להתחתן איתה מעיקר הדין. רק באו חכמים ועשו גדר. מהתורה הוא מתחתן איתה. זה לא הבת שלו, היא לא קשורה אליו, לא כלום. חמלה לי אצלן, שתבינו כמה זה נורא. אז אמרתי לו, רבי מנחם, אתה רוצה את הילד הזה? הוא אמר לי, לא, לא צריך. זהו, אחרי איזה שבוע טסתי משם. אבל איזה שליחות יפה. הגעתי לתאילנד לקבור יהודי, שלא ישרפו אותו, ושיגיע לקבורת ישראל. זה ככה איזה משהו קטן. בקיצור, רבותיי, היה מקום ששם זה יתפוצץ.
שם נוריתי למוות. שם נוריתי למוות באחד הפגישות, בסייעת הדשמי, עד כמה אדם יחגוג. עדי, תן פה, תן שם, תעשה חיל, אשריך. אבל עד מתי? עד מתי? עד שירצה השם יתברך. חגגתי הרבה יחסי, בסייעת הדשמי. מה שהספקתי, הרבה הרבה אנשים לא הספיקו. עם כל הרע שעשו במדינה וכו', לא הספיקו לעשות אפילו חצי. בסייעת הדשמי, והכל בעזרת השם יתברך, הכל בעזרתו יתברך. רבותיי, הגעתי לפגישה עם, עם הצ'יצ'ניו, היה צריך להעביר $1.5 מיליון להחזיר, אחרי שהיה פירוקים שם וכו' וכו', כל מה שקרה שם. צריך להגיע פליקס עם מזוודה $1.5 מיליון. צריך להחזיר את הכסף. אחרי שטיפול עליהם במטה בפחד, ידמו כאבה, הוא היה צריך להחזיר סכום של כסף. אנחנו צריכים לקחת את זה. תאריך, יש לו שבועיים להגיע למקום. אחרי כל הפירוקים של הראשים שלהם שנרצחו, אין לי מה לפחד מכלום, נכון? אני בא על הפרנג'י, פחדים מהיהודים מאוד מאוד. לא חלמתי בעולם שלי יעשה טעות. בעולם לא חלמתי על זה. אני לא אשכח, סיימתי חוק לישראל, התלבשתי הייתי עם טרלינג דיאדור החדש, לבן. שמתי כמה פרוטות לצדקה, היה עליי שכפץ. איזה שכפץ הציט הכוונה, תלית קטן. ויצאתי לפגישה הזאת. הלכתי אליו, שמתי עליי כלי וכולי, מחילה מגבותכם, כן. הכל זה היה יהודים, גויים, זה היה מצווה, הכל היה מצווה בדיעבד שאני חושב, הכל ההלכה היה מצווה להציל שם החיים. אני נפגשתי איתו בסייעת הדשמיה, ונהיה שם בלגן. נהיה בלגן, מתחיל כלל באנגלית, הוא עושה ומתפזר ומנענע את הידיים, ואני וכו' וכו'. תוך כדי שנהיה מתח, הוא יוצא, אני יוצא אליו, אומר לו, אומר לי, הוא הוציא את הכלי, דרך אותו. אנחנו עומדים במרחק של עמידה בינינו, היינו 1.5 מטר. בכל מקום אני אומר, הייתי באיזה לובי, התפוצץ וזה, זה, זה, זה. אני פה אמרתי לכם את האמת, זה האמת. כי יושבים אנשים, כל מיני יושבות נשים, גברים, זה, בעלי עסקים, יושבים להם יד וזה לא יד ולא רגל, לא מבינים כלום. מה תגיד להם עכשיו, היית איפה שהיית? הייתי בלובי, הייתי מאבטח יהלומן וזה מה שקרה. ואז משם אני מספר להם את הסיפור של המוות. העיקר זה הסיפור של המוות, זה לא משנה גם ככה מה, איך וכו'. איך שלא יהיה, רבותיי, הבן אדם מוציא כלי דורך, אני מוציא כלי דורך, נהינו במרחק של 2.30. זה בפרוטוקול, לא בסיפורים. פרוטוקול, יורים אחד בשני במרחק של 2.30. בום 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 נצח. זה היה נראה נצח, אני מבטיח לכם. הרגשתי כאילו אני הולך באוויר מהחום של הכדורים, הרגשתי כאילו אני מרחב באוויר. שמה יוצאת, נכנסת, יוצאת, נכנסת, אני לא יודע להסביר את זה, אבל תשמעו מה קרה. אני יורה בו במרחק, זה כמעט אפס. 2.30, הוא מיד קדימה, אני יד קדימה, מה מרחק בינינו? 1.5 מטר, כמה יש? קדימה, יורים אחד בשני, מקבל אני כדור בבטן, בום, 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 ברט התשר. קבל כדור בבטן, בכתף, ביד, בחזה, הוא לא נופל, בן אדם, הוא עושי. נראה כמו דלת, ענק, לא נופל הבן אדם. כדורים עוברים לי ליד הראש, אני מרגיש את החור, אני שם יד על הראש, אני מסתובב, אני מקבל כדור בריאה, מצד שמאל. אני בא לרוץ, אני מקבל עוד כדור פה מצד ימין. עדי היקר, אין כאבים כאלה בעולם. אין כאבים כאלה בעולם. הרגשתי את הכדור הזה כאילו הכניסו לי, תחשבו בקבוק קולה, שזה נגיד שנצייר שזה פלדה אדומה רותחת, דחפו לי אותו בגב. ככה. ככה נתאר לעצמנו. כדור כזה קטן תשע, הסתובב לי בריאה, שרף אותי בפנים. עד היום יש לי את הכדור הזה בריאה. כאבים, פצצות, אין דברים כאלה. אני רוצה לקרוא את הבטן, תביא לי סכין, לחתוך את הבטן ברוב, הכאבים, כאבים, אין דברים כאלה. פצצות, אני נושם ככה. קשה לי לישום, אין לי חמצן, לא מגיע לי חמצן, קשה לי לישום. מה זה כל הנשמה, תהלליה, הללויה, הגמרא אומרת במסר ברות בדף ממגימל, מג, תזכור מג ממגימל, הגמרא אומרת, כל הנשמה, תהלליה, הללויה, על כל נשימה ונשימה, ומודה לו יתברך. כמה צריך להודות לקדוש ברוך הוא, כמה אנשים חוצפנים, מתלוננים על הרבה דברים, קודש ברוך הוא ייקח את הנשימה, אתה תתחיל לפקוד על הנשימה, לא תרצה כלום, שום דבר בעולם, רק את הנשימה אני רוצה, לא רוצה כלום, רוצה לחיות, רוצה לנשום, לא רוצה שום דבר, ריבונו של עולם, על מה אתה בוכה, ככה וככה, על מה תבכה, שמו יעד ביה, על מה היה צדיק נסתר, נשימה, בריאות, זה החיים, זה הכל, אחר כך בונוס נשמה, הכל טוב. בקיצור רבותיי, כדורים עוברים לי ליד הראש, מסתובב, כדור בריאה מצד שמאל, כדור מצד ימין, אני מקבל את זה, זה פצצות, אני מנסה לרוץ, אני לא מצליח, אי אפשר, תקמה לי הרגל, נפלתי ברצפה, יעידו שמיים וארץ,
שיזכה לראות אור בעיניים, את המצוות ואת המעשים הטובים, מתגדל והתקדש מרבה. עד שיצ'ני מתקרב עד אליי עם הכלי, אני שוכב על, על הכביש, שם לי את הברזל בראש, לוחץ, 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 ולא יוצא כדור. ברזל בראש שלי, נוגע לי בראש עם הברזל, שם לי אותו על הראש, ואני ככה מסתכל עליו, אין לי חמצן, אני מחרחר ומחרחר, והוא לוחץ ולוחץ ולוחץ, וקלם ברוסית, כולו שפיצים של דם. 10 שניות, 12 שניות, בום, נפל. אנדרנלין בגוף עומד, החזק, עד שהשפיעו עליו הכדורים, הפציעה שהוא נפצע, לקח לו זמן, אבל שהוא שם לי את הכלי בראש ולוחץ, לוחץ, לוחץ, לא יוצא כדור. הוא ירה לערך 14 כדורים, ישירו עוד כדורים במחסנית. שהגיע לראש, לוחץ, לוחץ, לא יוצא כדור. בעולם אמר עד כאן רזדי יחודה. עד כאן. אתם יודעים מה הזכות שעמדה לי שם? איך השם שלך? ניר. ניר היקר, אתה יודע מה הזכות שעמדה לי שם? אתם. מה אתה אומר? חשבת על זה פעם? אתם זה הזכות שלי. כי כשבעולם אמרתי עם הברזל בראש, הוא ראה את ניר יושב וחושב על הדברים. על האש בגו, אפשר להתחזק, אפשר זה, השתבח המורה. אמר, מני, אני צריך אותך, אתה לא תהיה מני, אתה תהיה הרב מנחם. אתה יכול להיות רב בישראל. אתה תהיה מועל מוסמך, אתה תהיה סופר מוסמך. אתה תכתוב לריקו שירה זה לאמא שלו, זה ספר תורה. אתה תכתוב לקוסם, ירושלים, לאליניים, אתה תכתוב לו ספר תורה. אתה תעשה לי שלום בעולם, אתה תדרוש בכל הארץ, אתה תכתוב ספרי תורה, תפילים, מזוזות, תהיה שוחט ערבים, שוחט כבשים. בסייעתא דשמיא, נתתי יש שוחט, גם ברוך השם, גם הוסמכתי לשחיטה. הכל, אתה תהיה ראש ישיבה, יש לי ישיבה לבעלי תשובה, אין לך מדרשייה לבנות, אני מחתן אותם. מה להם את הילדים? אני אומר לו, יקרי שמו בישראל, הוא אומר לי, מנחם. איזה שמחה. מנחם, כמה כאלו, השתבח הבורא בכל העולמות. אתה תהיה ותהיה ותהיה, למה אני אומר את זה? בלי עין הרע, בן פורת יוסף, למה? לא בגאווה. להגיד לכם מה אתם יכולים להיות. אם בן אדם באמת, זה הכי כואב, זה הכי מפחיד גם, שבבית דין של מעלה אדם יבוא לבית דין, ויגידו לו ליאור, ליאור בן אסתר מזרחי הצדיק, זה ליאור, הזמיר, עזב מועדונים, עזב מילואים, יש לו קול בן פורת יוסף, לא נופל משום זמר בארץ. עזב את הקול, בלי נדע, אתה חייב לנו שיר ליאור, אחר כך אתה שר לנו שיר. ליאור מראשון לציון, כל שיעור, לא משנה איפה אני בארץ, בלי נדע, בלי נדע, הוא מגיע. איפה שאני אמצא הוא בא. הרב, אני רוצה להיות איתכם, ברוך הבא אח שלי היקר. עוזר, משתדל, נותן, הרמקול, מיקרופון, זה הכל שלו, בסייעתא דשמיא, עבר לזכותו. ליאור בן אסתר, שדי מלא חסרונו, אמן. אסתר, תשיבה שלו בכפיים, כפיים לליאור היקר. מזכה הרבים, כן, בן פורת יוסף, מזכה הרבים, עושה חי, איפה שהוא הולך, שיעורים וכולי. איך שלא יהיה רבותיי, ברור עולם ישאל את כולנו, מה היית צריך להיות? הרב ליאור, לא ליאור. הרב ליאור בן אסתר, כל אחד פה, כל אחד מאיתנו, כל אחד יכול להיות בגדולות. כמה אתה יכול לעשות? כמה אתה יכול להסביר מה זה התורה הקדושה? איזה אין דברים כאלה. היה לי מלא תיאבות, הייתי צוללן, אח שלי, ניר היקר, הייתי צוללן בים, בראש הנקרא, הייתי אונס את הים, גדלתי בקריית ים, יורד עם בלונים, עם רובים, תופס לוקוסים בגודל של השולחן הזה, אח שלי. אינטיאסים, לוקוסים, פרידות, חג'אז'ים, חבל לך על הזמן, מת על הים. גדלתי בקריית ים דייג, אין דברים כאלה, בסייעתא דשמיא, אופנועים, סוסים, הכל. כשהכרתי את בורא עולם והכרתי את האמת, לא רוצה כלום. חבר'ה הולכים לים לדוג, בסדר, כן, מעניין, זה טוב, מזכיר כמו למידי, אבל... התורה, התורה הקדושה, הולכים סוסים, הכל טוב. התורה, לא רוצה כלום. הפוך בה והפוך בה דקול הבא. כל נמצא בתורה הקדושה. סמא דחיה, לא צריך קריסטה, לא צריך וודקה, לא צריך מילואים, אני בכל בתורה נשמה. יש לך וודקה בתורה, יש לך קריסטה בתורה, יש לך את הרפואים בתורה, לא צריך של הרחוב, גם רפואית תקבל איזה פרח לעבודתו, הכל יש לך בתורה הקדושה. הפוך בה והפוך בה דקול הבא. אם אדם, לכן כתוב תואמי החיים זכו, מי שיתאם את התורה הוא לא יעזוב אותה לעולם. השתבח הבורא בכל עולמות. בקיצור, מה אני אומר לכם, רבותיי, קיבלתי כדור בריאה, כדור מצד ימין, מצד שמאל, הבן אדם נפל לידי, שתינו על הרצפה, סוראים, רחמנא ליצלן, הוא דם, הרבה דם, אני הרבה דם, עוצר אותו, עדי, עוצר אותו, יוצא איזה מישהו, אטפן, אטפן, יוני טועלפ, הוא שם לו את הכלי בראש, אני לא אשכח את זה, אני רואה את הכל, תקמינה, הוא אספיטל,
אומר לו, קח אותי עכשיו בית חולים, אם לא אני רוצח אותך, I kill you. בן אדם מכניס אותו לתוך האוטו, לוקחים אותו, נוסעים. עדי, אני נשארתי שם, על הכביש, כאבים תופת, שלולית של דם, כל הטרנינג לבן, הכל דם. כאבים תופת, הייתי בן 22. גדלתי בבית הרוס, לא ידעתי איפה אבא, בתי סוהר, אמא, לא ידעתי איפה היא. ראינו את הכל מגיל קטן מאוד. אז למדתי את כל החיים האלה גם מגיל קטן, אבא גם בשחרורים שלו, אז הכל היה איתו, ובתי סוהר, בכל הלב בית ספר הייתי הולך לבקר את אבא בתי סוהר. בקיצור, גדלנו עם צלקות, אין דברים כאלה, אנשים נרצחים בשכונה, מטענים, עיריות. יוספטל סיטי, בקריית ים ביוספטל, זה היה משהו, תקופה מפחידה. הרבה רציחות, הרבה בעיות בקריית ים. ראינו את הכל בתור ילדים, ואדם שגדל בסין, מה ידבר? סינית. אדם גדל במרוקו, מה ידבר? מרוקאית. מי שגדל בכל הפשע ובכל הבלגן, מה ידבר? מה ידבר? פשע. לכן חשוב הסביבה לילדים. שרוצה באמת ילדים פני תורה, סיידש, מאיפה אני גר היום? במאה שערים. אני פרייר. מאה שערים, אתם מבינים מה זה? מאה שערים. המקום הכי השתבח לבורא בכל העולמות. שם אני מגדל את הילדים. כשהילדים יגדלו, ראו את הצניעות, איזה צניעות, הבנות איזה צניעות, הגברים. תורה, אני נכנס ושתים לך 300-400 איש, אני אומר קדיש, אומר דברי תורה. מבינים מה זה? אני הסמרטוט הקטן, כי יד ים יוספטל שהולך מתנדנד בדעוין, דורש היום ל-300-400 איש חרדים במאה שערים. מישהו מבין את הדברים? עד איפה אדם יכול להגיע? רק אם תרצו. פתחו לי כיחודו של מחט, אני אפתח לכם עולם מלא. בקיצור, רבותיי, אני שוכב ברצפה, גיל 22, אני אומר, ריבונו של עולם, חטאתי, אביתי, פשעתי, שמע ישראל, אדוני אלוהינו, אדוני אחד, דמעות זולגות, נגמר אח שלי, תגיד ביי ביי, זה הסוף, זה החיים שבחרת, חזק וברוך, מה אתה רוצה? בקיצור, רבותיי, אני מרגיש לאט לאט העיניים מסגרות, יש עניין גדול, לפני שאדם נפטר מן העולם, יש לו את הזכות הזאת, כמה דקות להגיד, ריבונו של עולם, חטאתי, אביתי, פשעתי, שמע ישראל, אדוני אלוהינו, אדוני אחד, זה דבר גדול מאוד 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 מאוד. רבותיי, אני שוכב על הרצפה, בסייעתא דשמיא, מחכה למות. אמבולנס לא מגיע בכלל. עוברים אלה הפלמים, השם ישרוף אותם, זרע עמלק, צרפתים האלה, אין להם דם בגוף, יש להם בנזין עם הרשימם. איזה רעים. אתם לא נתארים לעצמכם איזה רעים. הספיטל, פליז. הספיטל, הספיטל. אני מתחנן אליהם, עוברים, אף אחד לא יוציא טלפון, התקשר, לא כלום, אנשים עוברים, הכל טוב. עוברים את הזה, ככה, ממשיכים הלאה. אולי איזה סינית או יפנית הזמינה לי אמבולנס, אני לא אשאל אותה עם איזה שריג אדום, היא אומרת לי רילקס, רילקס באנגלית, אני אומר לה, הספיטל, פליז, הספיטל, הספיטל. אומרת לי רילקס, רילקס, I calling, it's coming, רילקס, רילקס, היא הייתה מנסה להרגיע אותי וכל השם. אבל זה לא היה פשוט בכלל, רבותיי. מה זה המוות? כרוך באדם. אין גבר שיחיה ולא יראה מוות. אין אדם שלא ירד לבור ויחסו אותו. אין אדם שהנשמה שלו לא תעמוד לפני בורא העולם ויתן את הדין על הכל. זה הכי כואב בעולם, אתם יודעים על מי? על מי שלא זוכה לתשובה. על מי שנפטר מן העולם עם כל העוונות, עם כל העבירות. על מי שלא עושה למען בורא עולם. עושה למען שמח. עושה למען תורתך. מי שלא עושה למען התורה, למען בורא עולם. הוא מסכן, הוא מלל, אין הוא מלל כמו בעולם. מי שמסיים לאכול ולא עושה ברכת המזון, שלוש דקות, רבי שמעון ברוך הוא עם הבבא סאלי, עם דגלים את רבי שמעון ברוך הוא. כל מי שהיה בא לבבא סאלי ואומר לו, קשיים בפרנסה, שאלה ראשונה, אתה מברך ברכת המזון צדיק? לא, תעשה ברכת המזון, ילך ברכה. זה הבטחה בזוהר הקדוש. כל מי שיברך בכוונה, בשמחה, מהכתוב, להשתדל מהכתוב, ברכת המזון, יראה פרנסה בשפע. זה דבר גדול מאוד, רבותיי. זה אמת לאמיתה. מי שרוצה. בקיצור, רבותיי, העיניים נסגרות, נפתחות, נסגרות, כמה שניות שאזכה לעמוד בחופת ילדיי, הכל אמת לאמיתה מה שאני אומר לכם, שיתגדל ויתקדש עם הרבה. כמה, לא יודע להאריך בזמן, התנתקתי מהגוף, אני מרחב באוויר, מרחב באוויר, אני רואה את הגופה על הרצפה, כל החיים רצים אופנועים, סוסים, ים, מועדונים, כל מה שעשיתי, סרט נע, אני רואה סרט, סרט על החיים שלי, אני רואה את הכל. אפילו אמרתי איזה אבן שזרקתי על חומה, שמתי איזה תפוח, ניסיתי לפגוע בו, גם את זה ראיתי. איזה טקסי שהסתכלתי עליו, גם את זה ראיתי. לכן שנבין מה זה, מה זה אדם שמסתכל בפייסבוק, אינסטגרמות, כל התמונות. עשה לי לייק, ותשבריך הוא דונט לייק, יתך שלי, אל תשכח את זה.
עשה לי לייק, עושים שיתופים, תיזהר לעשות שיתופים, אתה מחטיא את הרבים, אל תעשה שיתוף, שרוף את התמונה. שרוף, אל תעשה שיתוף, אל תעביר את זה, תיזהר. זה נקרא מחטיא את הרבים, אין לו חלק לעולם הבא, חס ושלום. עושים שיתופים, מעלים תמונות, מורידים, חותכים, בן אדם עושה עריכה, שולח את זה לחברים. אני אסמוי, התביעה, אם לא יאנסו אותך בשמיים, תגיד לי מה שאתה רוצה, נשמה. תיזהר לעשות שיתופים, תקשר אליו, תראה איזה תמונה אני שולח לך. שולח לו מישהי. זהו, מחק אותו מהעולם הבא. קראת אותו. והוא מחטיא את הרבים. שולח את התמונות, אסור בתכלית האיסור. סוף! שרוף את זה. יהיה לך זכות של מרים מכשול מעמי. הרים הוא מכשול מעמי, כתוב בנביא. יהיה לך זכות להציל את הרבים מריות אסורות. הם יודעים, היה לי חבר הכי טוב. הוא נרצח 6 כדורים בראש. לא עלינו, לא עליכם. חבר הכי טוב שלי בחיים, גדלנו ביחד, עברנו ביחד, הכל היה ביחד. כשאני הייתי בבית סוהר, הוא נרצח, זיכרונו לברכה. קראו לו ציון מלכה, בן עודת, בקריית ים, הוא קיבל 6 כדורים בראש. הייתי בבית סוהר, נמצא בשעתה, אני לא אשכח, ב9 בלילה, אנחנו רואים חדשות. אני רואה איך מוציאים אותו מהאוטו. באוטו בא לו מישהו מאחורה, וירה לו 6 כדורים בראש. איך מוציאים אותו מהאוטו, ראיתי אותו. אין דברים כאלה. לא היה לי יום, לא לילה, כמה בכיתי, וואי וואי וואי. ציון זיכרונו לברכה בא בחלום לבטל. היא רואה אותו ברור ממש. היא באה אליי לישיבה, נכנסת בהיסטריה, בוכה. היא אומרת לי, הרב, חלמתי את ציון. חלמתי את ציון, הוא לבן, הוא טוב, הוא עשה תשובה. הכל טוב. ראיתי אותו בוכה, אמרתי לו, ציון, למה אתה בוכה? הוא אמר לה, העיניים, העיניים. לא רואה בעיניים. תגידי לרב מנחם שיעשה לי תיקון בעיניים. תעשה לי אשריך שעשית תשובה על שבת, על תפילין, ברכת המזון, תפילת ידיים, כיבוד הורים. מה עם העיניים? מה עם העיניים? צדיקים יושבים מטרתם בראשיהם נהנים מזיו השכינה. כל התכלית של העולם הבא שלנו, הכל לקבל טענה בעיניים. התשלום שבורא עולם נותן לנו זה בעיניים. אחרי כל מה שאדם רואה בעיניים, איך הוא יוכל לראות את האור בעולמות העליונים? אם אתה רואה פריצות ורואה את כל הרגליים, מחילה מגבותכם, ואת כל הדברים הלא צנועים וכו' וכו', מה האדם יוכל לראות בעולמות העליונים? אז הוא היה עיוור, ותחשבו מה זה אדם שהוא עיוור, מסכן, איזה איסורים. כל אחד יקבל על עצמו עכשיו ללכת מפה עד לבית בעצימת עיניים. מי שיכול לעשות את זה, תגיד לי, מה אתה נורמלי, מה אתה גנוב, מה יש לך אהב? איך לעשות דבר כזה? חצי שעה תסגור את העיניים זהו, תלך בבית, תאכל, תזה, לך למקרר, לך לחדר, חזק וברוך, תראה כמה פינות תקבל בראש. רבותיי, זה רק עיוורון של חצי שעה. מה זה עיוורון של נצח? כל זה ריות אסורות. הזוהר כותב מפורש. מלאך המוות כולו מלא עיניים. למה? ניר, למה מלא עיניים? כי עיקר הדין לעולם הבא זה בעיניים. אומר הבן איש חי הצדיק, למה אדם שהוא בוכה יוצא לו עדים מהעין? למה לא מהאוזן? למה לא מהאף? למה לא מהפה? למה שאדם בוכה עדים יוצאת מהעין? ללמד אותך שעיקר הצער והסבל והאיסורים שבאו לו זה אבון פגם העיניים. איך אומר דוד המלך? פלגי מים ירדו העיניים. פלגי מים, נאות של מים ירדו העיניי. למה? על לא שמרו תורתך. שלא שמרו תורתך, עבור על מה שכתוב לו, תטורו אחרי לבבכם ואחרי עיניכם. אנשים חושבים שזה למשפחת פינטו, משפחת אבוחצירא, שמירת העיניים זה שלהם, זה לא לנו, זה לרבנים, שמירת העיניים זה לרבנים. רק הסתנה שלנו, אל תדאג. חושבים שמירת העיניים זה לרבנים, שמירת העיניים זה לא לרבנים. ויאמר אדוני אל משה לאמור, דבר אל בני ישראל, ואמרת עליהם, ועשו להם ציצית על כנפי בידיהם, דורותיהם ינתנו על ציצית הכנף, ותדרך לבדך לציצית וכולי, ולא תטו אחרי לבבכם ואחרי עיניכם, אשר אתם זונים אחריהם, למען תזכרו, למען תזכרו את העולם הבא, תזכרו את יום הדין מה שהעין רואה, איי איי איי, כמה זה קשה. והעצר הרע, עיקר העצר הרע זה בעיניים. לעצום את העיניים, אין לך עצר הרע. בבא סאלי זכה, כל משפחת אבוחצירא, עצמו את העיניים, פשוט זה הכל, מה הצדקות שלהם? עצמו את העיניים, זה הכל. מי שרוצה את העיניים נגמר. כן, אח שלי יקר. שכה. חזק. הוא נכנסנו לתוך הציון, ולא שהוא מפושב את העיניים, הוא בא לבבא סאלי עם העיניים שלו.
שהיא צריכה, היא נודעה עם קטרקט בעיניים. אז הוא אמר, בעזרת השם, כאילו, לדבר שם, הוא רצה להירגע אותה, הוא אמר, הוא בעזרת השם, הוא דיבר, הוא אמר, אם בעזרת השם, הוא יתפור אותה. יפה. אז איך קוראים לילדה, אולי כבודו זוכר? נועה. נועה, נועה, אמא, אנחנו נגיד בצרה. יהי רצון מפניך, אדוני אלוהינו, להודות שישלח לילדה נועה בצרה, רפואה בעיניים. ויקיים במקרא שכתוב גל לעיניים והרבית בנפלאות מתורתך, אמן ואמן. רפואה שלמה לכולנו בעיניים, אמן. רפואה לכולנו, רפואה שלמה בעיניים. כשאתם מתפללים 18 ואתם מגיעים לרפאנו, אז תגידו, ירצו מפניך אדוני אלוהינו לאותנו. שתרפאני רפואה שלמה בעיניים, בדיבורים, בקולות, בהבלים, בראייה, בשמיעה, באכילה, בשינה, במחשבות, ברמה חברה שסגתי עם רמישה פרושים, אני בגלגול לזה בגלגולים אחרים. רפאני אדוני ורופא, רפאני אדוני ורופא, רפואה שלמה לכולנו, אמן ואמן, כן ירצו, אמן ואמן. תמיד להתפלל על זה, בסייעתא דשמיא. בקיצור, ציון, תגידו לרב מנחם שיעשה לי רפואה בעיניים. עשיתי לו את התיקון 3 ימים. מה שצריך וזה, בסייעתא דשמיא, אחרי 3 ימים הוא בא אליה בחלום, ואמר לה, תגידי לרב מנחם תודה. אתם מבינים? אבל אם לא היה לציון את הרב מנחם, זיכרונו לברכה, אז מה, הוא לא היה רואה בעולמות העליונים? מי יעשה לנו תיקון בעיניים? אם אנחנו לא נעשה תשובה, מי יעשה בשבילנו? בקיצור, רבותיי, התנתקתי מהגוף, אני מרחב באוויר, אני רואה את כל החיים רצים, סוסים, אופנועים, מועדונים, ים, כל מה שעברתי בחיים, אני רואה את הכל בלייף, אני רואה את הגופה על הרצפה, את הגוף שלי על הרצפה בתוך שלולית של דם, טרניק של דיאדור הלבן, הכל, אני רואה את הכל, ואני לא מבין מה רואה את מה. איך אני רואה את הגוף שם, אבל אני שואל את עצמי, זה בפנימיות שלי, היה לי איזה טבע כזה, איך אני שם? אני לא מול המראה. ואז לאט לאט אני מתחיל להבין, ואני רואה את הכל, כל החיים שלי רצים, ואני רואה גם את העיריות, ואני מבין שאני מת. ואני רואה את הכל, ופתאום אני שומע צרחות, אבא, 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 אבל חזק, חזק, חזק. ואני מרים את הפנים, אני רואה מלא מלא פנים, מלא פנים. אני מסתכל, אני רואה מלא פנים, מה זה הפנים האלה? זה הזר על מטלה. זה ילדים, האף על המצח, העין בצד, האוזן על הפנים, מעוותות, נשמות ארטילאיות, זה כל הזר על מטלה. קשה מאוד, זה הילדים שלנו, זה החלקים שלנו, זה נשמות שלנו. תחשבו אדם בא עם אישה וכולי זרע, כן, נגמר ברחם, הוא מחבק בן, הוא מחזיק את התינוק, הוא מסתכל עליו, בא לו, איזה יפה, בן פורת יוסף. זה הילד שלך, אתה יודע כמה כאלה הורדת בביובים? כמה כאלה הורדת בכל מיני מקומות בארץ ובעולם? כמה כאלה נגמרו בתוך רחם של הנחש? מה זה נחש? זה הגויה. כמה כאלה הלכו? ואז הוא אומר לי, אני כבוד רב, הכל טוב. קראתי תיקון הכלל, התאבדתי במקווה, הכל טוב. אמרתי לו, רבי נחמן, יענוס אותך, אח שלי. יזכור טוב, צדיק. נראה לך אדם ייקח שתי ברזלים ביד, ייכנס לגן, ולא עלינו לו עליכם, יערוג ויעבד שם הגן שלם, יצא, ילך, יטבול במקווה, ויקרא תיקון הכללי. כשמובן קצת לסבר את האוזן, אוי ואבוי, אדם ששופך זרע לבטלה, ואמרתי כמה וכמה פעמים, ואני חוזר ואומר תמיד, תסתכלו לפה, תראו את הדבר הזה. אתם רואים את זה? כל טיפה קטנה, כל מיליליטר של זרע, יש בו 120 מיליון תאים. 120 מיליון תאים, פחות מזה. 120 מיליון תאים. היום על ידי מיקרוסקופים נדירים של מאות אלפי דולרים, בכל מיליליטר של זרע יש בו 120 מיליון תאים שכל תאר להיות אדם, פוטנציאל להיות אדם. פעם אחת של זרע לבטלה, יש בו מיליארדים. מיליארדים. מאיפה אנחנו יודעים את זה? זה גמרא. במסכת נידה, בדף י"ג עמוד ב', אמר רבי אלעזר, בנו של רבי שמעון בר יוחאי, כל מי שנאוחז בברית, כל מי שנכשל בזרע בטלה, כאילו מביא מבול לעולם. לא ידעו את זה, עד המיקרוסקופים, 20 שנה, 30 שנה אחורה, לא ידעו שזה כזה דבר. אבל רבי שמעון בר יוחאי אומר את זה בזוהר מפורש. כאילו מביא מבול לעולם, רבנו מביא מבול לעולם. אני תמיד אומר, קח פלורוסנט, זרוק אותו באוויר. תן לו שיתפוצץ, אתה רואה איך זה יתפזר? ככה הנפש, הנשמה שלך ככה יתפזר. יש תשובה, אבל צריך תשובה מעליה. זה לא מספיק לשים קיפציצית ונגמר, לא מספיק. צריך התלהבות, התפעלות מבורא עולם. צריך לראות, להגיד מה רבו מעשיך אדוני, פשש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 ש
מה קרה לך? לא רוצה להגיד מה וכו' וכו'. אישה, מה זה אישה? והוא רחום מחפר ארון. מה זה כל המעשה הזה, כל הדמיון? נגמר לך בתוך הפנים שלך.
איזה ירידה, איזה ירידה בנפש, רחמנא ליצלן. כולם רוטפים את זה, לא אתה רודף מה? כל אותו דבר, נראית ככה, נראית ככה, כל אותו דבר לשם. דמיון של כמה רגעים, ואדם מאבד את העולם הבא שלו. מידה קראת זה, הבטלה קראת, בר מינן, הכל זה בר מינן, השם יצילנו. בקיצור, רבותיי, אני רואה מלא פנים, כל הזרע בטלה, כל מה שאדם פגם. מלא פנים אני רואה, ילדים בוכים, צועקים, אבא, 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 כולם צועקים, זה כל מה שאדם פגם. עין למעלה, אוזן למטה, זה הכל, נשמות ארטילאיות קורא לזה הזוהר הקדוש. זרע שלא ברר ברחם של האישה, זה יוצא חצי, זה בא בחוץ. אז יש לזה את הגוף של הגבר, אבל איפה את הגוף של האישה, מה שהיא צריכה להשלים? אין, אז זה יוצא חצי. ומלא פנים של נשים ובוכות, צעקות, צרחות. נשים גם מעוותות בר מינן, כל הרוח זנוניות. כל מה שהיית בכל מיני בתי מלונות, כל מה שהלכת לכל מיני מקומות, הזמנת איזה זונה לחדר מכילה מגבותכם. עשית מה שעשית נגמר, יכול להיות שהיא גויה, יכול להיות שיש את איש. נידע, דברים קשים מאוד, יש שם עבירות קשות. אלה הדברים שחוסמים לאדם. אם אדם לא עשה על זה תיקון, והוא רחום יחפר עוון. בקיצור רבותיי, ראיתי איתה הכל, אני עולה למעלה. ככה כוח מושך אותי ללמעלה, ואני מנסה להתנגד, ואני יורד פרזרה ליד הגופה, ואני רוצה להישאר ליד הגוף, ואני רואה את האמבולנס, איך מוצאים את האלונקה, שמים ליד הגופה, הופכים לי את הגוף על הבטן. הייתי שוכב על הרצפה, הופכים אותי על הבטן, וגוזרים לי את המכנסיים, את החולצה, נותנים לי טיפול, אני רואה את הכל, הכל, הכל. ואתה, תקשיבו טוב מה אני אומר לכם. הסתכלתי על הנשמה, הסתכלתי על עצמי להבין מי אני, איך אני רואה. ואני מסתכל ואני פשוט מנסה להבין מי אני. תראו מה עשיתי. זה אמת לאמיתה. אני מסתכל ככה, אני רואה את הידיים, אני רואה את הזרועות, אני רואה את הידיים, אני מנסה להבין מה זה ריבונו של עולם. כאילו אני שם, הבנתי שאני מת, הבנתי זו הנשמה, כי הייתי לומד תורה איזה שנתיים כבר, וסייעתי לשמוע חוץ ממה שלמדתי וזכיתי לפני, אבל אני יודע שזאת הנשמה, אני מסתכל, הכל אור, מלא אור, הכל לבן, לבן אור, מנורת פלורוסנט, האצבעות פלורוסנט, הכל לבן אור, רק לסבר את האוזן, הכל מלא אור. ואני מנסה לגעת ככה, להבין מה אני רוצה להרגיש, להבין מה זה. אני עושה ככה, אני רואה את הידיים, והיד עוברת יד בתוך יד. יד בתוך יד, ככה ממש. אבל זה לא נעצר, אבל זה יד בתוך יד, ממש. זה לא נעצר, זה רוח. אני מנסה לגעת ביד, אני עושה כאילו באוויר, ככה. אני מנסה לגעת ביד, היד עוברת ככה. מנסה לגעת בחזה, מנסה לגעת בחזה, היד נעלמת. אני מתקרב לרופא, אני רואה את הרופא, אני נוגע, היד נעלמת בתוך הגוף שלו. חוזרת להיות יד. מנסה לגעת ברופא, אני מנסה, זאת הנשמה. כל אחד מאיתנו זה רוח. וייצר אדוני אלוהים את האדם עפר מן האדמה, ויפח באפיו נשמת חיים, ויהי לנפש חיה, לרוח ממללה, רוח מדברת. זאת הנשמה, בשר לא רואה, בשר לא שומע, בשר לא מדבר. ברגע שאדם מת, אם זה כמו אותו אונדסיבי, כמו הבעיה שלי, תכניס למוסך, תחליף פלאגים, שמנים, פלטין, עוד לא יודע מה, ותניע, אפשר להניע. הנשמה הסתלקה. מה הבעיה? עם הלב תביא לו לב חי, כבד תביא כבד חי. מה הבעיה, ריבונו של עולם? לא. הנשמה הסתלקה, נגמר. כן. הרב, לא היה לך כאבים שהלא כדורים, הרב קיבל? אמרתי, כמה פעמים לא הרגשתי שום כאב. הרגשתי טוב, אבל פחד. יצאתי לתוך האור. היה לי כאבים שהייתי בגוף. כשנתקתי מהגופה, כבר אין לי כאבים. אני רואה רק את האור הזה, ומושך אותי האור הזה. נסה לדבר עם הרופאים, אני רוצה להסביר להם, אני לא מצליח. הם שמים את הגופה שלי על האלונקה, מכניסים אותה לאמבולנס, אני נצמד לתקרה של האמבולנס. אני רואה את הכל בלייב, רבותיי, אתם מבינים מה אנחנו מדברים פה? זאת הנשמה. תקנה, תבנה, תחסוך, הכל זבל. לא יישאר לך מזה כלום, יא ככה וככה. כלום לא יישאר לך מזה, אח שלי. לזכור את זה טוב, כן. בטח. כן, ומה זה היציאה לאור הזה, זה פחד פחדים. כשאדם רדף כל הזמן, אני ואני, ואין לך כלום, נשמה. הייתי בבתי אבלים, לא עלינו, לא עליכם. הורים השאירו מיליונים. אני אומר לילד, רק ספר תורה לאבא. בוא תעשה לי לישיבה ספר תורה, אני אכתוב אותו. נעשה סכום, כל חודש תפרישו 10,000, 7,000, 8,000, כל חודש. סוף שנה בהשכרה של אבא, יש ספר תורה. אני אבוא, נכתוב, נעשה, נסיים את הספר תורה. אומר לי, לא, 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 כבוד הרב, תסתכל שם, כבוד הרב, אני מסתכל, אני רואה כמה סידורים. אבא השאיר מיליונים. מיליונים השאיר מזומן, עסקים שמכניסים, השאיר בית, והוא הולך מחפר עוון. אני הרב, תראה, הנה הספרים, קנים לאבא ספרים. מראים לי איזה 3-4 תהילים, 3 חומשים, ו4 זה, בסייעתא דשמיא, 4 גמרות. זה לעילוי נשמת אבא. אמרתי, אבא, זה מגיע לך, היה ככה וככה. מגיע לך, אם היית גברי, אתה עושה בחיים שלך. למה הילדים לא יעשו, יש להם הרבה מה לעשות. יש
להם חלומות, יש להם חובות, יש להם דברים. אם אבא לא יעשה בחייו, אין מי שיעשה בשבילו. אז אמרתי, אם לא, אם, בגלל שלא עשית בחיים שלך, לא תזכה גם שיעשו לך. לכן רבותיי, אני אומר לכולם, חד משמעי, השיעור הזה יהיה לעילוי נשמתי, אמן. אי? לא, גם אנחנו רוצים. גם לעילוי נשמתכם, אמן. אבל רוצים להבין קודם משהו, לא הבנתי. יש לי ספרים בישיבה, ספרי לימוד, קודש קודשים, אין איזה ספר כזה, אדם תרם ספר לישיבה. כמה אנחנו עוברים, כמה אנשים פה תרמו. מי תרם ספר, נכנס איזה סט, ככה סט של שס, בבית מדרש שילמדו בו. יש לי ספרים, למעלה מ-100,000 שקל, בישיבה שלי. שיהיה לי כמה שקלים, קניתי עוד קצת ועוד קצת ועוד קצת. כתוב על הספרים, אתה פותח את הספר כתוב, ספר זה נתרם לעילוי נשמת מנחם בן זהבה. זה אני. לא כתוב זל, כי עד 120 עוד לא זל. ברוך השם, נזכה כולנו בתורה וירת שמיים, אמן. כתוב ה' י' ו' למעלה. לעילוי נשמת מנחם בן זהבה, השם יחיו וישמר לנו. ה' י' ו' גרשיים. חזק וברוך. זה שם. עד 120 שאני אפטר מן העולם, ימשיכו ללמוד בספרים, בספרים בישיבה. כל אחד יפתח יקרא, זה לי נשמתי. אני לא מחכה שמישהו יעשה בשבילי, כי אני אגלה לך את האמת, לא יעשו בשבילך. נראה, אף אחד לא יעשה בשבילך. חלק. רק אתה היום תחוס על הנשמה שלך. עדי, גלעד, גדי, רובן, שמעון, כל אחד יחוס על הנשמה שלו. היום תעשו לעילוי נשמתכם. היום תעשו לעילוי נשמתכם. כשאני מתחיל את השיעור בישיבה, אז אני אומר, השיעור הזה לעילוי נשמתי. אז הוא אומר, הרב, קל, אז בבקשה, למה הרב אומר את זה? מי שמת עושים לעילוי נשמתו. לא, אתה מניח תפילין, זה לעילוי נשמתך. אשתך טובלת במקווה, זה לעילוי נשמתך, נשמה. הילד שלך בתלמוד תורה, זה לעילוי נשמתך. עשית צדקה, זה לעילוי נשמתך. כל מה שאדם עושה, אח שלנו, אם לא יעשה, מה יישאר? על הכוס, בדמם, מה נשאיר פה? לחליפות, היינו מתלבשים ב5,000-6,000 הופעה. 5,000-6,000, זה בקטנה. היום אני מתלבש ב-100 שקל. חולצה מובדרת, זה בירושלים, ב-25 שקל. מכנס, בלי פירמה, 40 שקל. 65 שקל, זה ההופעה שלי. חגורה, 50 שקל. 40 שקל, 48 שקל. איזה גבר, אה? תראו, תמונות שלי לא תאמינו, פרשת שיפר, חרת השתיות בחוץ לארץ, כל מיל, מיל, 3,000-4,000 דולר, מיל, שתבח הברות בכל עולמות. אני בלי נדר, אני אריז לכם אחר כך, אל תוציא עכשיו רגע, כי זה ישיח את הדעת מאוד, אני אראה לכם תמונות שלי בחוץ לארץ, לא תאמינו, נסיעד את ישמעיה. קודם כל לא תאמינו איך הייתי נראה בכלל, ולא תאמינו בכלל איך הייתי מתלבש, אבל זה הכל הבל הבלים, אין שם כלום. היום הופעה של 70-80 שקל, 120 שקל זה ההופעה, איזה כיף. הנה, קורס, דני ואני, יש שם פואנות מלבד, אם אפשר לתפור פואנות מלבד. סייאת, אני פואנות מלבד, אורגינל. את מי אני אפרסם? את טומי, ההיטלר הזה, עם מחשימו שמסוף אותו? את מי? את הלקוש, את אני לא אוכל את ריאל שלי. את מי תפרסם? את מי אתה מפרסם? יהיה ככה וככה. תפרסם את בורא עולם בעולמו. זקן, פאות, אני רואה אנשים, אח שלי, שמע ישראל, אדוני לא ינו. אדוני אחד, הוא ממשיך. השתבח אבו, יש יותר טוב מזה בעולם. לפני כמה ימים ראיתי שתי בחורים נשענים על אוטו. סתם הייתי באיזה בית, באיזה מקום. יצאנו בבית, עמדנו לעלות לאוטו. אני צועק לבחורים, אני אומר לו, אח שלי, זה הכל נצח, שתבינו, זה הכל מצוות, זה נצח. אין זמן, אח שלי. זה יבוא איתך לעולם, אתה תחבק את זה, אתה תנשום את זה. זה נצח, נצחים, לא תעשו ותתביישו, אוי ואבוי לכם. ערבי יעשה לך על הווק ברע על הראש שלך, על שטיח בבית שלך, עובד עושה איזה שיפוץ. עושה לך על הבית, על הראש שעשה על הוואקבר. לא להתבייש, ליד חברים, שמע ישראל, כל מה שצריך, ברכות, בורא פרי עץ, אדמה, שהכל, מזונות, תפילין, מי לא הניח תפילין? בוא, אח שלי, בוא תעשה שמע ישראל. לא להתבייש, פרוץ את הבושה הזאת. זה סדרה אחת, תתבייש מהעבירות, לא מהמצוות. קיצור, רבותיי, אני רואה שתי בחורים נשאלים על אותו, סתם הייתי באיזה עיר, באיזה מקום, בקריאת חיים, בסדר? זיהד אני שמע, כל מקום בין פורט יוסף בלי עין הרע, כל מקום קירים אותנו, כל מקום רואים את השיעורים, זה גם בשידור לייף, זה בפילדלפיה, מיאמי, לוס אנג'לס, עכשיו זה מגיע בכל העולם. אחר כך מקבל טלפונים מברזיל, מפנמה, מכל מיני מקומות בעולם. בסייעתא דשמיא, כולם רואים את השיעורים. אני רואה שתי בחורים נשענים על אוטו עדי. אני צועק, לא, לא, אח שלי. מסתכלים. שעזו את הקדושה, מי אתה? אני מבזבז אותך, ככה וככה. אתה גם תגיד שמה ישראל, מי אתה בכלל? אני אומר להם, אה, לא, אח שלי, מסתובבים. אני אומר לו, שמה ישראל, אדוני אלוהינו?
אדוני אחד. שתי ממשיכים לאדוני אחד. הוא מסתכל עליי, הוא תופס את הראש, ככה יעידו שמיים בארץ, כמו שאני אומר לכם. הוא אומר לי, אני לא מאמין, אני לא מאמין, הרב מנחם אדרי, אני לא מאמין. אמרתי לו, מה קרה? יקחה, ויקחה, הוא התחיל לצחוק. אמרתי לו, מה קרה? הוא אומר לי, עכשיו אני מדבר עם חבר, אני אומר לו שהוא מרגיש ירידה בנפש, הוא מרגיש שהוא התחלש בעבודת השם, אז החבר אומר לו, תראה שיעורים של הרב מנחם, אתה תתחזק. הוא אומר לו, עכשיו דיברנו עליך, אתה עובר צועק לנו שמע ישראל, אדוני אלוהינו, אדוני אחד. תראה איזה השגחה, באותו רגע הם מדברים עליהם, צועק להם שמע ישראל. תראה איך הקדוש ברוך הוא מסובב את הדברים, בסייעתא דשמיא, זה בכל מקום, בכל מקום, בכל מקום יתגדל ויתקדש שם רבה. זה תלוי בנו. רבותיי, הגעתי למקום, אני רואה רמפה גדולה בשמיים. אני רואה רמפה גדולה בית משפט, דנים אותי עדי. אני רואה רמפה גדולה, שולחן גדול, אני רואה צדיק גדול באמצע, צדיק מצד ימין, צדיק מצד שמאל, שאני לא יודע מי זה מימין ושמאל, כי הטלית יורדת להם על הפנים. אני רואה רק את הזקן. ואני רואה באמצע את הבן איש חיים, רבנו יוסף חיים, אבא בסלי עדי, אבא בסלי המילים האחרונות שלו, השתבח שמו ליד. גיל. גיל, זה גיל? לא, עדי פה. לא פה, עדי. סייעתא דשמיא, עדי וגיל. בסייעתא דשמיא, אני רואה את הבן איש חי, רבנו יוסף חיים, תדעו לכם, המילים האחרונות של אבא בסלי עליו השלום, שהוא ביקש את הספר של הבן איש חיים, והיה מעביר את היד על הפנים, על התמונה של הבן איש חיים. מי שלא יודע מי זה הבן איש חי, זכותו יגן עלינו אמן. הוא היה צדיק יסוד עולם, ענק שבענקים, מאוד מאוד, היה מפחיד בקדושתו, היה מתקן הנשמות, הכל הכל עשה. זה התמונה שלו, של רבנו יוסף חיים, זכותו יגן עלינו אמן, השתבח עבורו בכל עולמות. זה רבנו יוסף חיים, זר צדיק וקדוש לברכה, זכותו יגן עלינו אמן. הוא אב בית הדין בעולמות העליונים, אבא בסלי עליו השלום, לפני שנפטר היה מעביר את היד שלו ככה על התמונה שלו של הבן איש חי. ואומר דמותו חגוקה תחת כיסא הכבוד, אב בית הדין בעולמות העליונים. ככה אבא בסלי אמר על הבן איש חי. ולא בחינם, ולא בחינם, הרבה אנשים שמתו, כולם ראו אותו. ואני אחד מהם, בסייעתא דשמיא. ראיתי את הבן איש חי, שופט אותי, מביאים מגילות ואומרים עליי, זה הרבה תראה, אני יודע, גויה, כל העבירות, כל הדברים, שזה זקן עם קסקט כזאת מכוער, מטיח עליי דברים, רוצה שאני אמות. אני יודע מה הוא רוצה, רוצה שימות, שלא יתנו חיים. ומצד שני היה סנגור שלימד עליי זכות כל הצדקות, כל הדברים הטובים. בחוץ לארץ לקחתי איזה וילה גדולה, שם הזכרתי, רק למסכנים. ידעתי מה זה המצוות, ידעתי. רק למסכנים. כל מי שבא חוץ לארץ, אני לא יכול להיות, מביא אותו אליי. בישולים, הכל, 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 הכל. דואגים להם להכל. והוא באים, והייתי דואג שיניחו תפילין, ישמרו שבת וכל מיני כאלה. בסייעתא דשמיא. זה הדברים שעמדו לי, הצדקה יש בה כוח אדיר מאוד מאוד לשבר מנעולים בברזלה. צדקת תציל ממוות זה לא בחינם, זה אמת לאמיתה. כשהברזל היה לי בראש, ובן אדם לוחץ ולוחץ, לא יוצא כדור. אי אפשר. אני בידיים שלי הייתי מבשל להם את העופות, את הדגים. אנשים היו צוחקים, אומרים לי, הרב, אתה מבשל כמו אמא שלי. מני, לא הרב, מני אדרי, כן, בסייעתא דשמיא. היה לי תענוג כזה, אמרתי בתי סוהר וכולי, למדתי לבשל, תרצו לא תרצה, אתה יודע לבשל. מי שהיה כמה שנים וכולי, הוא יודע לבשל הכל, בסייעתא דשמיא. בקיצור, רבותיי, הייתי טבח, חבל על הזמן, הייתי מבשל להם, מזכה את כולם, מחלק להם ספרונים, מוציא את הדלתות מהחדרים, עושה להם שולחנות. בסייעתא דשמיא, וכולם שירים, שירי שבת וכולי וכולי. אחד בלילה הייתי בורח לאיזה טיש, לאיזה אדמו"ר, הייתי יושב שם. בקיצור, שבתות עונג שבת, כמו במאה שערים, הייתי עושה בחוץ לארץ, בבלגיה. משהו מדהים. ובשמיים הזכירו לי את הדבר הזה. את הצדקה הזאת, שהיא תציל ממוות, וגזרו עליי לרדת בחזרה. וברוך השם, פתחתי את העיניים, היה לי הזיק ביד, הזיק ברגל. שתי, כמו שאתם רואים פה בארץ, יחבל, אז שם זה בהובה. זה אחד מתחת לאינטרפול, זה הבהובה שמה. יושבים לידי שתי בלשים, הזיק ביד, הזיק ברגל. ושלחו טביעת אצבע שלי לארץ, כי הייתי על פספורט מזויף כמובן. הייתי על איציק זוהר, לא השחקן כדורגל. כולם שואלים אותי, שחקן כדורגל? לא. איציק זוהר מנערי, היהודי יקר מאוד. איך שלא יהיה, הייתי על הפספורט שלו, לקחו טביעת אצבע, אמרו להם, זה מני אדרי, זה לא איציק זוהר, שהוא יסיים את המאסר, שם תסגירו אותו לארץ. ישבתי כמה שנים בהפרדה, הייתי לבד, יש לומד תורה, ספורט מתחזק, וזה לומד הרבה תורה. הבן איש חי בא אליי לחדר, זה אני זורק לכם את זה, מי שירצה יאמין יאמין. ראיתי את הבן איש חי בתוך החדר בשלוש לפנות בוקר. שתבינו משהו, בשעה 11 חודש, חושך מצרים בחדר. היה לי חור, הסורגים היה זינג, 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 זינגים, זה הכל זינגים על הסורגים.
והכל אטום. מאחורי הזה בחלון, אם אני מוריד את הזיקים, אני רואה את החצר, יש חומה ואני רואה את החצר. יש עמודים של מנורות. אז זה מהיר, אבל מרוב הזיקים חושך בחדר. היה לי חור כמו בעולם עשה אותו, אין בעולם. לא נורמלי. היה לי חור בזינג כמו גפרור. אפשר להכניס שם גפרור. הייתי תופס את הספר של הבן איש חי, ככה בסייעת הדשמיא, היה רק לסבר את האוזן, והייתי מחזיק אותו ככה שעות על החור הזה של הגפרור, והייתי מזיז את זה ככה, והיה נותן לי אור על הספר. ככה הייתי לומד את הספרים של הבן איש חי. חושך, ואתה יושב בהפרדה, אין שעות, אדם יושב כאן בשתיים, כאן בשלוש, אין שעות, אדם לא יודע מתי כאן, אם אין לך שעות, אתה גם לא יודע איזה יום ואיזה שעה וכו'. בקיצור, רבותיי, הייתי לומד את הספר של הבן איש חי ככה בצורה כזאת, ואז, והייתי לפני דיונים, בתי משפט וכו', הייתי 15 חודש, לא יודע מה קורה איתי בכלל, על העיריות, רצו עליי 15 שנים. העורך דין אומר לי, תסגם, המשחק שלה יעלה לך 15 שנים בצוהר. למה? הוא אומר לי, תגיד הגנה עצמית. עכשיו, הוא לא מבין בחור טוב, ולא מדברים, וטענה, ועניינים. הוא לא מבין שאסור לדבר וכל מיני כאלה. מה הוא אומר לי? תגיד שעמדת מולו, הוא בא להרוג אותך, הוצאת בהגנה עצמית. הכדורים אצלך זה בגב, אצלו זה בחזה, בבטן. אתה הולך הביתה. רק תדבר, תגיד שזה הגנה עצמית. רציתי ללכת, הוא ירה בי, הכדורים, הפציעה שלי בגב, הפציעה שלו זה בבטן. בחזה. תגיד, להגנה עצמית, אתה הולך הביתה. רק לפי הסיטואציה, לא צריך כלום. כך אומר לי עורך דין. אני אומר לו, לא. It's not him. סמי הדס. מי זה סמי הדס? כל העדות שלי בניתי אותה. מי הרבי? סמי הדס. מי עשה לי סמי הדס? הגיל, מי הרבי? סמי הדס. אתם יודעים מי זה סמי הדס? לא, גם אני לא. אמרתי, לא אגיד איזה שימון ביטון. אני לא אגיד איזה שימון ביטון, לא יודע מה. סמי הדס. כל התוכנית, כל העדות שלי, הייתי במרוקו, סמי הדס, הרבי סמי הדס, עשה לי, הכל על סמי הדס. אני מגיע לבית משפט, הוא מצביע עליי, הוא אומר, you want to kill me. It's gangster, it's criminal guys. הוא אומר את זה עליי, אני גנגסטר, אני מאפיה, אני קרימינל וכו'. אני אומר לשופט, I don't have a problem with them. Let the problem with them, let them go, let them go. נו, לא ללכת, החבר'ה יפרקו אותו בחוץ. רק תשחררו אותו כבר, בסייעתא דשמיא. רק שישתחרר, בסייעתא דשמיא. אז I don't have a problem with them. כן, אח שלי. חי. מדדה, אח שלי. מדדה, ככה, בסייעתא דשמיא. מה נעשה, רבן? השם יעזור, היה לו ניסים, לא לוקחים אותו באותו רגע, בן אדם היה מת, אבל אני חושב שהיה לי ניסים יותר ממנו, כי אם הוא היה מת, איפה אני הייתי היום? כן, אמת. בקיצור, רבותיי, רק שתבינו חקירה אחת אני אספר לכם. חקירה אחת, בזה אנחנו מסיימים. מי שירצה יראה הרבה שיעורים, יש לנו הרבה שיעורים. שיעורים כאלה, ביוטיוב. אתה עושה הרב מנחם אדרי, מתי שבא לך ככה, בסייעתא דשמיא בכיף. תעשה שיעור, כל שיעור תפוצץ. כל שיעור לפנים מחזק מאוד. בעזרת השם יתברך. כן, צדיק. כן. סיאנס, אני חייב לכם סיאנס אחד אבל. איך? אולי אני אספר לכם סיאנס אחד אבל. לפני שאנחנו נגמור ויש חיבות הקאבר, יש כל כך הרבה, אתם צריכים לראות את השיעורים, אי אפשר להכביד עליכם. כן, צדיק. אני אומר, הייתי עם הבחור שעשה את הסיאנס. מי זה? עידן גלאב? מיפו? אוריאל, ממן, פנחס. יוסי גלימידי. כן, יוסי גלמידי. זה הביא את הנייס גל לארץ, השם מחזיר אותו ואותנו בתשובה של מאמן. אתם לא יודעים מה עשו לו, בן אדם מיליארדר, הוא הגיע, הוא היה מאשר פילטרים מהרצפה. אתם לא יודעים לאיזה ממדים הוא הגיע, משהו מפחיד אבל, מפחיד. ממדים של עשירות, אי אפשר לתאר אותם. ב-11 חודש הוא עשה 200 מיליון שקל בארץ. ב-11 חודש עם הנייס גל. אתם לא יודעים מה הוא עשה בחוץ לארץ. שה-FBI נתנו לו 3 חודשים לצאת מחוץ לארץ לבוא לארץ, אם לא הוא בבעיה. היה מהשם פילטרים מהרצפה שהוא בא לבית סוהר, אז הוא סוחטים אותו, זה עושה לו קנטינה, לא הוא קנטינה, הוא עושה לכל אגב קנטינות. אמר לי הרב, תעשה לי טוב, אני רוצה לבוא להיות איתך ב-X, תשמור עליי, זה תראה מה אפשר. ראיתי את זה, אמרתי לו בתנאי שאתה שומר שבת, מניח תפילין, נכנסתי אותו אליי לחדר, זהו. בסייעתא, כל מי שרוצה לדבר איתו, מדבר איתי. צריך לדבר איתי כדי לדבר איתו. ככה מרגיש טוב, הוא רחום לכפר עוון. הוא אמר לי הרב, בכל הספרים האלה, היה לי הרבה ספרים על החלון. אני נשבע בכל הספרים האלו, הרב יצא, אני בונה לו מבנה בירושלים. זה החלום שלך, נכון? אמרתי לו, כן. סייעתא דשמיא, הוא יצא, השם יעזור איפה הוא נמצא. הוא רחום לכפר עוון. הלוואי בורא עולם, מי יודע, אולי רואה את זה בסייעתא דשמיא בקשר. יעמוד בשבועה שלו, במה שהוא הבטיח, בכל צרתם לא צר, בזמן שהיה לו צר. בקיצור, רבותיי, חקירה אחת אני מספר לכם מה עברתי איתם. הבאים גרמנים, שונאי ישראל, ימח שמם. חקירה אחת. זוכר מתי רבנו את החקירה הזאת?
גיל, תקשיב טוב. חקירה, שמים לידי מתורגמנית, פלמית, ואני יושב מול שלושה חוקרים. קרחות, רעים, דברים כאלה. עכשיו, על מה הם חוקרים אותי? על רציחות. הם מקשרים אותי לזה. לרציחות ופירוקים שהיו בבלגיה, צ'יצ'ני וכו'. כי הוא גם צ'יצ'ני וגם היה איתו בלגן, והוא חבר'ה שלהם וכו'. הם נסים להגיע דרכי לכל מיני. אז הוא אומר לי, יש לך בפספורט, היית במרוקו. מתחיל, יש לי מתורגמנית יהודיה שנשואה לפלמי, לגוי, הרבה שנים היא מסכנה ומללה. ואז הוא אמר לי, תשתה משהו? You want to drink something? אמרתי לו, לא. אז היא אמרה לי, אולי בכל זאת, אמרתי לה, בתנאי שאת גם תשתי. עכשיו שימו למה קרה לי איתה, זאת יהודיה. ורציתי משהו שיהיה לה איזה זיקה, משהו, תהיה לה איזה ברכה, איזה שמה ישראל, משהו שאולי זה יהיה התכלית שבאתי לשם למאסר. זה הכל. כל כך היא רחוקה מסכנה. אמרתי לה, את גם שותה, אמרה לי, אני לא עצמא, אמרתי לה, אין דבר כזה, אני אנשך אותך. ככה, במילים האלו. מסתכלת עליה ככה, יש דבר רואה, אמרתי לה, את פרדי, אני צוחק. נסיעת, נשמע, עכשיו בחקירה, אין דברים כאלה, אתם לא יודעים באיזה חקירה אני נמצא, אני יודע שעוד מעט אני הולך לקבל מכות רצח. חס ושלום, לא עלינו, לא עליכם, ברמינה, לא ארוב ולא יהיה. אבל אין מה לעשות. השם יעזור, תהיה גברי עד הסוף, תהיה ג'אטה, תהיה גבר כמו שצריך. רבותיי, אני יושב בחקירה, אני אומר לה, תברכי. ככה היה רבנו, יעידו שמיים בארץ. תברכי. אמרתי לי, אני לא רוצה לשתות. אז אמרתי לה, אני אשך אותך. אמרתי לי, טוב, מה אומרים? ככה. מה אומרים? אמרתי לה, תחזרי אחרי, היא הביכה על המים, אני תיאמן. מישהי שחי עם גוי, יש לה ילדים, והוא רחום מחפר אבון. משוקעת שהמסכנה היהודיה שנטבעה. ואז שתיתי קצת וכו', דיברתי איתה קצת, כאילו הצחקתי אותה, ואמרתי לה, כמה את מקבלת על החקירה הזאת? אם אני לא משתף פעולה, עכשיו את מפסידה, נכון? לא משתף פעולה. כמה את מקבלת? היא אומרת לי, $100 לשעה. אמרתי לה, טוב, נמשוך מה שאפשר. סייאל, נשמע, רוצה לעזור לה עכשיו. בקיצור, מתחיל לחקור אותי, אבל זה נגמר מהר. בשתי דקות נגמר מהר, הגעתי לבית חולים, טיפול נמרץ, רבותיי. סייאל, נשמע. הנה, סייאל, זה משהו קטן, תראו בראש, אתם רואים את הפתח הזה שיש לי פה בראש? בסייאל, נשמע. התגדל והתקדש שבר רבה. תשמעו, קרה. בסייאל, נשמע. מתחיל לחקור אותי, הוא אומר לי, יש לך בפספורט, היית במרוקו, איך נסעת? אז היא שואלת אותי בעברית, אני עונה לה, היא מתרגמת בפלמית. בסייאל, נשמע. אומרת לי, הוא אומר שהיית במרוקו, איך נסעת למרוקו? כי טענתי שמישהו אחר עשה, סמי הדס ממרוקו, הכרנו בזה, זה החור, וזה אין לי בעיה עם פליקס. ואני משגע אותם, הם מחפשים סמי הדס 15 חודש עד שנשפטתי, סמי הדס, אין בן אדם כזה. ואז אני אומר לה, היא שואלת אותי איך נסעת למרוקו, אמרתי לה באופניים. ככה, ככה היו הדברים. היא צוחקת והיא לא מפסיקה לצחוק, אתם צוחקים, אה? ואז הוא אומר לה, what you say, היא לא מתרגמת, היא לא מתרגמת. היא אומרת לי, הם יהרגו אותך מכות, אתה לא מבין מה הם יעשו לך. אמרתי לה, הכל טוב. היא אומרת לי, אתה לא מכיר אותם. אמרתי לה, את לא מכירה אותי. היא אומרת לי, ייתנו לך מכות רצח, תגיד משהו אחר, בבקשה. אמרתי לה, באופניים. יעידו שמיים וארץ שיזכה לעמוד בחופת ילדיי. עכשיו, שתבינו מאוד, תבינו טוב, אני גם מצחיק את עצמי. אני חייב להישאר שפוי. עם כל מה שאני נמצא וכל מה שאני עובר, אני מצחיק את עצמי, אני עושה שטויות כדי להישאר שפוי, להישאר זה, אתה לא יכול יותר מדי ללחץ ולהיות וזה, אתה מאבד את הדעת, אתה נשבר ואתה מגיע למקומות לא טובים. אז אני אומר לה, הכל טוב, תגידי להם, הכל טוב. באופניים. הוא דופק על השולחן, דופק על השולחן. והוא דופק ודופק. אני לא זוכר מי אמר לו בבייסיקל, או שאני, כבר ראיתי שהוא דופק והוא עומד כבר כאילו כועסים עליה מאוד. אני לא זוכר, או שהיא אמרה בייסיקל או שאני אמרתי בייסיקל. כשאמרתי בייסיקל, כי הבינו שהיא צורקת, אני אומר משהו שאני מסתלבט, עכשיו איך נסעתי למרוקו? מה איך נסעתי למרוקו? אבל הם רוצים לפתוח איתי את החקירות ואני לא נותן להם. אז איך נסעתי למרוקו? באופניים. בקיצור, כשהם הבינו באופניים, אז הזיזו אותה הצידה. כמו שאני אומר לכם, יעידו שמיים וארץ. שמו את השולחן בצד, קיבלתי מכות רצח. שמו לי אזיקים, עיניים, רגליים, והוא מחזיק אותי מהאזיקים והוא דופק לי את הראש בתוך הכיסאות. הכל דם, כל הפנים שלי דם, הכל דם, הכל נפתח. שם ישרוף אותם זרע עמלק, אמן. שם ישרוף אותם זרע עמלק, אמן. שם ישרוף אותם זרע עמלק, אמן. זהו, שלוש פעמים, השם ישרוף אותם זרע עמלק. זה חזקה, זה חזק. שם ישרוף אותם זה זרע עמלק, גרמניה, צרפת, זה כל שונאי ישראל, אתם לא מתארים לעצמכם איך. בקיצור, רבותיי, זה נגמרו החקירות, אין להם מה לדבר איתי, נגמר הסיפור. הייתי בהפרדה,
כמה שנים ישבתי בסייעת הנשמה, אחר כך הסגירו אותי לארץ ועברתי ניסים ונפלאות. זה בלי נדר בפרק הבא, אם ירצה השם, כי אפשר, אחי, יקר להכביד, אבל אני רוצה לספר לכם משהו קטן, רק על הסיאנס, רק על הסיונס, כן. סיאנס, משהו קטן בסייעת הנשמה, את חיבות הקאבר וכל זה נשאיר את זה לשיעור הבא, בלי נדר. סיאנס, היינו בבית סוהר וזה, אז היה איזה חבר אמר, רוצים לעשות סיאנס. סיאנס, עולם הבא, נשמות, איזה הרב אפשר, הוא תיחס עלינו, אמרתי לו, לא יחס. עידן גלב, מיפו, בחור טוב, יהודי יקר מאוד. ישב שנים בתי סוהר, זרקו אותו מאלה, הביאו אותו אלינו לדקל. הייתי בבאר שבע בדקל, קומה שנייה בתורני שם למעלה, בסייעתא דשמיא, יום בא לשם, חבק אותי, הרב, אני אוהב אותך, כולם מגובשים. השם יצילנו שלא נדע את המקומות האלה לעולם. אבל אתם לא מבינים מה עשינו שם, בכל מיני בתי סוהר, ויהודים עם ערבים ומול ערבים ומלחמות, ולא הייתי מחזיק בבית סוהר חודש. אגב, חודש, חודשיים מעיפים אותי, אגב. אי אפשר. בקיצור, יתגדל ויתקדש שם הרבה. למה אי אפשר? סתם, אני זורק לכם את זה במאמר מוסגר. למה אי אפשר? עכשיו יהודי חזר מביקור, עם סיגריות, טלקרטים, בגדים, מביקור. נכנסים לו שלוש ערבים לחדר, לוקחים לו את כל מה שהוא קיבל. הכל. מה, אתה יכול לדבר? טפטים בידיים, נכנסים, איפה הציוד שלך? לוקחים את הסיגריות, הגרוסים, לוקחים את הכרטיסים, הכל לוקחים. יהודים מושפלים בבתי סוהר. משחקים אותה תרזנים, בבתי סוהר מסמרטוטים גדולים, שתדעו לכם. סמרטוטים גדולים, אתם לא יודעים איזה מלחמות אמרתי מערבים. כמה הייתי בהפרדות וצינוקות, ואנשים יודעים, כל מי שיש בבתי סוהר יהודים. כל אגב שהגעתי כמעט היה פיצוץ של דקירות בערבים נחתכים. אני לא נותן להם צ'אנס, הזדמנות אחת. בטלפונים, בהפתעה, הכל נעשה. ואני מביא כמה בחורים שהם זה, אני מלכלך עליהם יהודים. אני אומר לה, אתה סמרטוט, ואתה אישה, ואתה, אם לא תעמדו ותעשו מה שצריך, אתם ככה וככה. מכניס להם אדרנלין טוב, משלם קארטים, עושה הפקדות, להביא את כל הדוקרנים לאיפה שצריך להביא אותם, מביא את הכל למקום אחד, ועושים לערבים תיקון שאין דברים כאלה. אין, אני פוצץ את האגף, אין דברים כאלה. בסייעתא דשמיא. התגדל והתקדש ברבה, לא מחזיק באגפים. והערבים היו רואים אותי כמו מלאך המוות. שייך, על הכיפק שייך, משייך, יש בצל שייך, רוצה זה שייך. כל היום זה יודעים, זה הרב של ההוא, והרב של ההוא, והרב של ההוא. כל העבריינים יודעים שאני הרב של כל וכו' וכו'. ואיפה שהם יגיעו בארץ, בטלפון אני אדאג להם בסייעתא דשמיא. איפה שהם יגיעו. אז הם לא יכולים גם לעשות איזה טעות ולברוח לאגפים, למה איפה שהם יהיו הם יקבלו וכו' וכו'. בקיצור, רבותיי, יהודים מושפלים. אם אין מי שייתן, תבום. ויעשה מה שצריך לעשות, השם ירחם. אז ככה עצרנו. אתם יודעים מה זה? אני הולך באגף, אני רואה שלוש ערבים, מבטיח לכם, זה סיטואציה. סיטואציה קטנה, אני רואה יהודי עם זקן, פאות, מיישוב אלעד. אני לא אשכח את זה, לא משנה השם שלו, ולא משנה גם על מה הוא יושב, הוא רחום מחפר אבון. הערבי אחד עושה ככה, זה היה בפורים. ערבי אחד עושה ככה למעלה, ושלושה מסובבים אותו. דופקים לו כבוד, כאילו סובבון. באמצע אגב. אמצע אגב. איזה השפלה הזאת. ועוברים בחורים, לא עושים כלום. הולך היום סובב את הרב, תולה את הכביסה, הוא הולך בטלפון, מסתובב. למה יש סמרטוטים? למה? מחר אתכם יסובבו ככה. אם רואים שאתם רואים ואתם לא עושים כלום, מחר זה אתה ואתה ואתה. למה ככה? מבטיח לכם, אני עוצר את זה, מוציא את הבן אדם, כן, בסייעתא דשמיא. מה אמרו? מה קרה? לא, מזוי, לא כלום, הכל טוב. אני הולך טלפונים, אנשים בטלפונים, אני מנתק להם את הטלפונים, אומר להם, בואו איתי, שימו נעליים. בדרך אני אומר להם, לא תעמדו, אתם ככה וככה וככה, מכניסים ערבים לחדר ונותנים להם דקירות של הסמכות. אין עוד מלבדו. משפילים יהודים, יהודים ישפילו אתכם. רציתם דמים, קחו דמים. פתאום צפירה, נכנסים רעולים, עם מסכות, השתבר הבורא בכל העולמות, כל הבצוהר יש. ויוצאים ערבים באלונקות מאגף. יעידו שמיים בארץ. ותמיד יותר, כל אגף תמיד, 120, רימונים, עדרים, זה הולך שתי סוללות למעלה ולמטה, 120 איש באגף, 70% 90 ערבים, מבטיח לכם, 30 יהודים, וביניהם גם יש כאלו עושים שהם גויים, שהם לא יהודים, ובדרך כלל גם הם עומדים איתם וכל מיני כאלה וכולי, אבל טיפול עליהם למטה בפחד, מה זה מוח של יהודי? נותנים להם פיצוץ, ישתבח הבורא בכל העולמות. עכשיו סתם ככה שתדעו, אדם נחתך באגף, הוא יורד להפרדה, יקחו אותו למרפאה, יתפרו אותו, הוא יורד להפרדה. יורד, שמים אותו בצינור כמו מישהו שחתך. מי שנחתך כאילו הוא חתך, אותו דבר בדיוק. הוא לא חוזר לשם. אז למה לרדת למטה להפרדה חתוך? בסייעתא דשמיא שלו, תחתוך ותרד לשם על ההפרדה, מה קרה?
הם שונאי ישראל, ואם נותנים להם קצת כוח והם מרגישים שהם משהו, כולם מושפלים באגף. אני לא אשכח את זה, באתי לאגף 8 באדרים. שם ישמור עליכם, זה אגף עזה. עזה. נסתי לאגף, קודם כל כל היהודים וכו', ויש שם בחורים עם שמות, תקשיבו טוב מה אני אומר לכם, בחורים עם שמות, והוא רחום מכפר עוון. מה נעשה רבנו, זה צריך לעזור, יהודים, לתת כתב איש לרעהו. השתבח הבורא בכל עולמות. יהודים, מה זה בחורים? כל שם בצבע. באגף, אני רוצה לבשל, לעשות בישול, לכבוד שבת. מבטיח לכם, המסטינג של הבית כנסת של ירקות הולך לערבים. אני רואה את הסוער, הולך עם העגלה, לאן הוא הולך? לחוליה, מוריד להם שתי מסטינגים, אחד זה יום שישי לסעודה של יום שישי בלילה, והשני זה לסעודה שלישית למחרת. הולך, כאילו הם שם, זה לא כלום משלהם, זה הכל היהודים לבית כנסת, זה ירקות של בית כנסת. בצל, פלפלים חריפים, אתם לא מבינים מה זה שם, זה יעלומים שם בבית סוהר, שלא נדע את המקומות האלה, כן. היית באדרים באגף שמונה לפני חודש, השתחררת? גיל עתיב, זה לא מתחם, היינו שם בקידוש 30 יהודים, 80 אינדיאנים. אני באתי, עשינו מוצא, הלכתי לנטול ידיים, לא מצאתי בגבל. איפה נגרפתי לידיים? עלה עם תשתיה של התפילה. איזה בלגן. איפה זה היה? על הפלטה של שבת. יש באגף שמונה פלטה אחת במדבר. הלכתי, ניגפתי... לא נדע את המקומות האלה לעולם. ניגפתי לידיים על הפלטה. היינו 30 יהודים, שתי ערבים. ניגפתי להם את הידיים. על השטיח. עכשיו לא שמתי לב שזה שטיח בכלל. זה על הפלטה, על הדגים. אני מגב את הידיים. משפחת כחיל היו שם בקדשת שלהם. נגב את הידיים, אני אומר להם, ברור פתא, אז מה, אני מוציא לחם מן הארץ. אבל הוא אומר לי, מה אתה עושה? יש כמעט בבותו. אני מגב את הידיים. אבל למה... למה בשטיח? אני לא, מצאתי מפית. אני מגב, אני אומר לי, בשטיח. באמת לא שמתי להם. נגב את הידיים, כל ה-30 בתים הסתכלו עליהם, אמרו לי, בסדר, זה בסדר, נגב על השטיח. הכל טוב, טיפול עליו עד הלבחן. עכשיו מה? הם שולטים באגף, אני אומר לך את האמת. אבל מה ניגפתי עליהם? באו רק את הקדושו של נטילת ידיים. נטילת ידיים? שנשמע. הם שתקו על כל הצד. יש להם בעיה חמורה בכל העולם. כן. שימו מוצי בפנים שלהם והם השפילו את הפנים. השם ישמור עליך, אמן. תדע לך שאם היה קורה לי דבר כזה, הם היו נחתכים ויורדים מהאגף. אתה יודע למה? אני אגיד לך למה. כי יש להם שנאה וטינה, שאתה לא יודע, דבר כזה יכול להגיד לך, כן, הכל טוב, אדם ילך לטלפון, יחתכו אותו בטלפון. הבנת? אז דבר כזה, גם אנחנו היו שולחים אותם. משהו קטן עם ערבים היו מורידים אותם, זהו. באמת לא ידעתי. באמת לא שמתי לב שזה שולחים. כן, הבנתי. הבנתי, אבל הם שומרים טינה, עברתם שמורה נצח, כתוב בנביא, שמשרוף אותם. התגדל והתקדש שם אליו. בקיצור, שתי מסינגים של שבת הולכים לחוליה של המחבלים, חוליית מחבלים באגף. זה נכנס שם, שואל איפה הירקות של הבית כנסת? אמרו לי, אצל האינדיאנים. טוב, שאלתי, תראו איזה בחורים יש באגף, לא עושים כלום, כלום, שום דבר. הקדוש ברוך הוא ירד, נכנס אליהם שם, לקח להם את המסטיגים, לקח להם את הירקות, טוב, תכבד אותנו, שייך, מה תכבד? הוצאתי כמה עגבניות, כמה לפעמים, זה אחרי מלחמה, כן? זה אחרי, לא משנה מה. בסייעתא דשמיא, שמנו להם קצת בעיתון, קיפלו את זה, נתנו להם, לקחנו שתי מסטיגים, עשינו בישולים לשבת לכולם. אחרי השבת דיפו אותי מהאגף. כמובן, ככה זה, זה סתמיד, בסייעתא דשמיא. אבל הקדוש ברוך הוא ילחם לכם, ואתם תחרישון. קודשא בריך הוא ילחם לנו את המלחמות. אמן. ינצח לנו לעולם, אמן, כן ירצון לחיים ולא למוות, לחיים ולא למוות, לחיים ולא למוות. על ידי התשובה ועל ידי השבת והתפילין והטלית קטן ושמירת הברית, אדם מנצח בכל מקום. אתה רוצה זוגיות, אתה מבורך. אתה רוצה שבת, שמור שבת, הקדוש ברוך הוא ייתן לך משאלות לבך. כל מה שאתה רוצה, כיבוד הורים בסייעתא דשמיא. הכל יבוא עלינו לברכה ולחיים, אמן ואמן, כן ירצון. רבותיי, בזריזות נעשה משהו גדול מאוד. מה בזריזות? קבלות קטנה, לא משנה מה. אני אריץ קודם כל כמה מצוות, וכל אחד יחשוב בעצמו מה אני מוכן לקבל. ואני מבטיח לכם, זה לישועת כולם, מבטיח בהבטחה. תראו ישוע, אדם יגיד לי מה הוא רוצה, מה מקבל על עצמו, ויהיה לו ישוע בעזרת השם יתברך.
לא חייב להגיד לי את האישה מה שהוא רוצה, נגיד הוא רוצה אישה, יגיד לי אישה. יגיד לי מה הוא מקבל על עצמו. יגיד, נגיד אני קוראים לי מנחם בן זהבה, בסדר? אני מנחם בן זהבה, מקבל עליי קבלה לזכות הרבים בכל העולם. בסדר? אמן. ועזרת השם ברור להם יצליח אותנו, אמן. כל אחד יגיד את השם, השם של אמא ואת הקבלה שהוא מקבל. גיל בן רחל. הנה גיל בן רחל. בעזרת השם, ממחר אני אמור לשמור שבת בעקבות כל הדרשות של הרב שאומר שאין כלום מלבד שבת. כאילו כל מה שביקשתי עד עכשיו לא תקף בלי שבת, אז זה לא עוזר, זה כמו להגיע למשפט בלי הוכחות. אמת. מה אני אעשה? מה אני אגיד? שבת. אז אני לא רוצה. שבת. בעזרת השם, ממחר אני אמור לשמור שבת. כל החיים, אמן. אמן. שבת. אמן. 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 השם ישמור עליכם, אמן. רבנו, מישהו יושב פה למעלה, אישה, רבנית, משהו, כלום, בסדר? בעזרת השם יש רבנית, אבל אני גם מעיץ בה להתחתן, וכו'. בעזרת השם, זכה אותנו לקדש אותך ולמול את הבנים, אמן. אמן, השם ישמור עליך, ניר היקר, איזה קבלה קטנה שלנו, לא בורח לנו. כן, אתה חשבת על משהו, ניר? ניר בן אמא? שרה, חשבת על איזה משהו איתך, בסדר? בקריאת שמה של המיטה, או ברכת המזונותי לתת עם כיבוד הורים, לא יודע מה. אתה יודע, צדיק, שבת. עוד מעט מתחתן, עד המשפחה בעזרת השם. ניר בן? שרה, אל שדה יגזור עליכם חיים טובים, תשובה שלהם עד שמה ברכה, הצלחה, פרנסה, בריאות. אתה שלום, ביתך שלום, כל אחר שאין לך שלום. אמן ואמן, כן ירצון. איך קוראים לחבר שלך שם שהוא חושב שלא ראיתי אותו, אבל שלנו יקר? הגיבור, זיו היקר, זיו, משהו קטן, זיו, רוצים ישועה, זיו. קריאת שמע של המיטה, זיו, אתה קורא קריאת שמע של המיטה? לא. רוצה להתחזק בזה, אח שלי? זה דבר גדול, תיקום גם הברית, חלומות טובים, שינה טובה, יישוב הדעת, אפשר? זיו בן אמא? זה אבא. זה אבא, אשריך, אני מנחם בן זהבה, זיו בן זהבה, ראית, לא סתם דפסתי אותך. אל שדי תבעי ברכה מן זיו, קיבל עצמו קריאת שמע של המיטה, בלי נדר, בעזרת השם הקדוש ברוך הוא יגזור עליכם חיים טובים, תשובה שלמה עד שמע ברכה הצלחה, פרנסה, בריאות, אמן ואמן. תבורך, תצליחו בכל, אמן. השם ישמח אתכם. איך השם, אבא יקר? משה בן מרים. קבלה. ניקח פרק תהילים כל יום. פרק תהילים? כל יום, קוף יוטט. נראה צדיק. זה ככה הכי קצר, בעזרת השם. השם ישמח אותך, לא הכי קצר, אבל הכי ארוך. אל שדי יגזור עליכם חיים טובים, תשובה שלמה עד שמע ברכה, הצלחה, פרנסה, בריאות. כל אשר תפנה תשכיל ותצליח, אמן ואמן. איך השם, אח שלי? רמי בן אילנה, רמי זה רחמים? רחמים בן אילנה, כן צדיק, איזה קבלות, אבא זכית פה בבית הקדוש הזה, זכיתם רבי, השם ישיע אתכם. איך? הליכות עולם, השם ישמור עליך, כפיים, הליכות עולם, שמרם עבדו, אתם קודשו לעשותו, הגן עלינו אתם באמן. השם ישמח אותך, יזכה אותך, אתה בדון עשוי? יופי, ישמור לך לאישה, הילדים, כולם לחיים טובים, פרנסה טובה, שפע גדול, הצלחה בכל, אמן ואמן. כן יהי רצון. איך השם אח שלנו יקר? יוסף אביחי בן אביבה. איזה קבלה קטנה, עוד תפילין. אם אפשר תפילין זה חזק. מניח תפילין. רק אנחנו נגיד קדיש, לא לצאת רבותיי, נגיד קדיש, אל תפספסו את הקדיש. את? אמן. אתה מניח תפילין. כי עד שמה של המיטה אתה קורא הכי יקר? רוצה להתחזק בזה? זה דבר גדול יותר משתי פרקים של תהילים. בסדר צדיק? בלי נדר, בעזרת השם, שאתה יגזור עליך חיים טובים, אישה טובה, בית טוב, כל השם תפלה, תשכיל ותצליח. יהיה לך ברכה, גלידה, אוהבים אותך, תצליח, אמן ואמן. אמן, איך לידו אח שלו? רגע, שנייה צדיק, בוא פה ליד. איך השם שלך צדיק? ניסים. ניסים היקר בן אמא? שושנה. שושנה, אישה תברך אותך, אמן. ניסים, מה מקבל על עצמו צדיק? משהו בלב, אתה יודע מה? כן, אח שלי, אתה יודע, אבל מה, נכון? השם יגזור עליך חיים טובים. תשובה שלמה, ירד שמיים ברכה, צריכה פרנסה, בריאות. זוגיות מושלמת, זרע של קיים. היו לך בנים זכרים, אתה תברר איפה אני, אתה תמצא אותי, אני המואל, אמן. אמן, השם ישמור עליך, אמן. תבורך, אח שלי יקר. הנה פה אח שלנו יקר. אני רוצה לקבל קריאת שמע של המיטה. קריאת שמע של המיטה, אשריך. שאתה יגזור עליכם חיים טובים, תשובה שלמה, ירד שמיים ברכה, צריכה. איך השם, השם של אמא? לירון בן חנה, שמגזור עליך חיים טובים, תשובה שלמה הצלחה בכל אמן ואמן, כי רצון אישה טובה, אישה טובה, בית טוב אמן ואמן, יהיה לך בנים שרים ואני אמור אל אמן. אצלי היה את זה, אח שלנו אתה תדאג מי שנולד בן, ואנחנו בן זהב אמור. אני כתוב, אני התחתן אותך. יאללה, אח שלי, בעזרת השם. אבל אתה לא מחתן אירועים מעורבים. לא, לא, מחתן ובורח. אירועים מעורבים, אני מחתן ובורח. השם ישמור עליך רבי, באהבה ושמחה, נבון, חתן אתכם, נצא בלי נדר, בעזרת השם, השם ישמח אותך, אמן. איך השם, באהבה, אח שלי, מה זה, עומד, בפוינט. נאור בן פלורה.
נאור בן פלורה. איך אח שלי יגר? וואי, גדול, כפיים, אבותיי, כפיים. אשריך, אשריך, אשריך. אבותיי, סדבר ענק, תפילין, 5 דקות, מופתר ראש מן העולם הבא, מוכנים לו כל אבותיו, אין אשר גיינם שולטת בו, חזק מאוד. ומי שלא מניח תפילין, ברבה ראש הרבה לפי מציין, עמוד בן, הגמרא אומרת, נשמתו נשרפת ברוח, בפזדה תחת כפות רגלי הצדיקים. ממש זה חמור, בלי תפילין זה חמור מאוד. לכן מאוד מאוד חשוב. עדי היקר, משהו קטן, לישועה גדולה בלב, חשבת על משהו צדיק? חשבת על משהו יותר בעבר ואלוקים? יופי. אל שדה יגזור על עדי בן? יפגע. אל שדה יגזור עליכם חיים טובים, תשובה של מרד שם על ברכה, הצלחה, פרנסה, בריאות, נחת ושלווה ורוגע ושמחה. כל אשר תפנה, תסכים ותצליח, אמן ואמן, כן, רצון אמן ואמן.